היום אני נפגש עם עמוס בשן, אבל לפני שאני מתחיל את הרעיון אני רוצה לספר שעמוס הינו אביו של שגיא בשן ז"ל, ולמי שהשם נשמע לכם מוכר זה לא בכדי. שגיא ז"ל היה הכתב המיתולוגי של ערוץ 2 בדרום שנפטר בדמי ימיו, וברעיון זה אנו מנציחים את שגיא. תודה לחברת החדשות של ערוץ 12 על שיתוף הפעולה. רעיון זה מוקדש לזכרו של בני שגיא בשן, זיכרונו לברכה. בני שגיא, בהיותו בן 5, שלח לי את המכתב המרגש בחיי. בראותו את אמו כותבת לי מכתב. בהיותו נער היה בין המפעילים של מועדון צעירים והשמיע מוזיקה שאהב. התגייס לשריון ושירת כקצין סמ"פ בחטיבה 401, גדוד 52, פלוגת ומפיר. השתחרר ונסע לאוסטרליה טיול אופנועים במשך 2 חזר למילואים בחטיבה 600, ובמקביל התחיל לעבוד כעורך וידאו בחדשות ערוץ 2. לאחר מספר שנים עבד ככתב הדרום ושידר משדרות ורצועת עזה ועשה רבות לתושבי הדרום. בהמשך עבר לדובר צה"ל ועבד במחלקת המדיה של חי"ר ים המלח. נלחם קשה במחלת הסרטן עד מותו. השאיר אחריו 4 ילדים. זכרו ומעשיו ילוו אותנו לאורך הרעיון זה. התחלתי לעבוד בשנת 1995 כעורך וידאו חצי משרה בחדשות ערוץ 2. ככה עד 1999 התיישבתי יום אחד לשלום קיטל במשרד. אמרתי לו, שלום, אני רוצה להיות כתב בדרום, משרה שהתפנתה. נראה לי שהוא לא יצטער. האייטם הראשון שלי פספסתי. יום אחרי שקיבלתי את המינוי והלכתי לקבל מפתח למשרד ואת כל הבירוקרטיה. יגאל עמיר הגיע לדיון בבית המשפט באר שבע, ולא ידעתי, צעקו עליי, כעסו עליי על ההתחלה. הבנתי שאני לא משחק פה. אנחנו מנועים להתקרב מחשש לירי עלינו, היום המקום סגור. ברגע שאתה שומע את הפיצוץ, או שאתה ביפר מצפצף, אתה פתאום שוכח הכל, ורץ להביא את הסיפור. להגיע ראשונים, לפני המתחרים, להביא את התמונות הראשונות, זה הכי חשוב ובהול. מה קורה? תספר לי מה קורה. מה קורה עכשיו? כן. בינתיים יש 3 מחבלים הרוגים. התלוויתי לגדוד הסיור של גבעתי, לתוך שכונת זייתון. הייתי יחד איתם, ובעצם פוצץ להם נגמ"ש ו6 חיילים נהרגו, הייתי איתם ברגעים האלה. אני מזהה חלק של וייסטה, ובנוסף עוד חלק. אתה לא ממשיך רק כך כרגיל. זה באמת אירוע מכונן, מאוד קיצוני, אני גם, התיעוד שהבאתי, הבלעדים, אותו מקום נתן אנשים תחושה באמת מה זה מבצע בתוך עזה. יש הרוגים ויש פצועים מהכוח שלנו. אתה לא יכול לעבוד בעבודה הזאת בלי פחד, בלי לתת יותר מדי תשומת לב לפחד. יש פחד, הוא לפעמים תופס אותך, אבל אתה מתחיל. מה, שיגור עכשיו? כן. אתה לא רואה את השבת? אני סוחב עליי פציעות מירי, אני סוחב עליי טראומות, ואני עוד פה. כי זה דפקט. דרייב הוא גם לעשות דברים שעושים שינוי, שמשפיעים. אם זה כתבה שאתה עושה שמביאה אמבולנס טיפול נמרץ למצפה רמון, אם זה עזרה במאבקים חברתיים, כי אנחנו לא רק במלחמה פה, ואתה רואה שעזרת למשהו שהוא חשוב וטוב, אז יש גם את זה. הארגונים לזכויות אדם הרימו היום גבה למשמע עיר הפליטים שמקים השר דיכטר בלב המדבר. הסיפוק, ההרגשה, שיש לך סיפור בלעדי, או כשהבאת משהו שלאחרים אין, או שבעצם בדיווח שלך עשית איזשהו שינוי, זה הסם שאתה מקבל. אנחנו נרקומנים, זה הסם. צהריים טובים, היום ה-30 ליולי 2026, יום חמישי, בצהרי היום אנחנו נפגשים בביתו של אלוף משנה בדימוס עמוס בשן. סגן אלוף. המלחמה הבאה היא אלוף משנה, בינתיים סגן אלוף.
צהריים טובים עמוס. צהריים טובים. שמי גדעון כהן. אני מתנדב בפרויקט של דור כיפור 73. ואני יוצא גדוד סיור 87. גדוד סיור 87, למי שלא יודע, זה גדוד הסיור שגילה את התפר בין הארמיות, לאחר מכן בליל הפריצה הוביל את כל הכוחות והגיע לשפת המים ולשפת התעלה באותו ערב, ושהתחיל הכאוס בחווה הסינית, חזר על ציר טרטור לכיוון הצומת של טרטור לקסיקון, שם הגדוד נפגע, פגיעה קטלנית, רוב הסדרה הפיקודית שלו נפלה, ולאחר אותו לילה בוקר של 16 לחודש, גדוד סיור 87 ירד מהסד"כ הצה"לי, ונשכח למשך עשרות שנים, עד שבתחילת שנות 2000 התחילו להבין מה קרה, ואנשים למדו על פועלו. והקשר הנוכחי, משום שאנחנו נפגשים, עמוס, ואתה היית גם יוצא גדוד סיור 279, למי שלא יודע, בתחילת שנת 73 הוחלט בצה"ל להקים 3 גדודי סיור משוריינים, גדוד 87, גדוד 189 וגדוד 279. ואתה היית בגדוד 279. אז עמוס, בוא נשמע את הסיפור שלך, וכמו שאומרים, נתחיל מההתחלה, מאיפה אתה, מה הרקע שלך, הרקע משפחתי, איך הגעת למה שהגעת, ובוא נספר את הסיפור. אז בבקשה עמוס. טוב, אני נולדתי בחיפה, להורים, אבא עלה מרומניה, אמא עלתה מפולניה, ונפגשו בחובבי הטבע של חיפה, כנראה על הר מירון באחד הטיולים, והתוצאה, אני פה. וזה לא החזיק מעמד הנישואים שלהם. אחרי שנה העבירו אותי לאומנה בנהלל. אני זוכר טוב מאוד, המקום היה נהדר, כי המטפלות נשקו אותנו כל הזמן. ולאחר מכן בגיל 3 עברתי לבית אורן. העבירו אותי לבית אורן, משם הייתי אצל משפחה אחת, ומשם עברתי למשפחה שנייה, שהיה לה גם 2 ילדים, והבעל היה מ"פ בפלמ"ח, שמריהו קופילביץ', והוא נהרג באחת הפעולות, והצורה שהוא נהרג היא מאוד מיוחדת, כיוון שהוא נתן פקודה להסתערות, ואנשים לא רצו להסתער, אמרו אנחנו נמות. הוא ראה שאין לו ברירה, נתן פקודה נוספת ורץ קדימה ונהרג. זה הסיפור וחשוב לזכור אותו. והוא היה בא לבקר את אשתו רוחמה עם ג'יפ. והיה שם אותי על הג'יפ, לשמור על הג'יפ. בן כמה היית אז? הייתי אז בן 6-7, משהו כזה. ומאוד אהבתי את הג'יפ הזה, ועד היום אני קשור לג'יפים. וייתכן מאוד שזה התחיל עם הג'יפ שלו. גם היום אני עם ג'יפים, ואני אמשיך עד שלא יודע מה יקרה. בגיל 10 אני רוצה להזכיר לפני זה, אני הרגשתי מאוד לא טוב שמה, כי זרקו אותי ממשפחה למשפחה ולא קלטו אותי. בבית אורן. בבית אורן. ויום אחד החלטתי שאני הולך לאמא שלי בחיפה, ופשוט הלכתי. יצאתי מבית אורן, הלכתי, היה חושך, הגעתי לאזור שנקרא חורשת 40 בלילה, והימים ימי מלחמת עצמאות, וטקסים ערבים לקח אותי, ודיברו ביניהם מה לעשות איתי. בסוף החליטו להחזיר אותי, אבל אמרו שהם לא יכולים להגיע לבית אורן. ידעת ערבית? לא, אבל אמרו לי בעברית. לא פחדת? לא, אני רציתי לאמא שלי וזה מה שמעניין אותי, לא. והם הביאו אותי עד דמון. דמון היה אז בידי הכנופיות,
ושחררו אותי משם, רצתי כבר עד בתורן וכנראה סיפרתי את זה והחליטו להעביר אותי למרחביה. מרחביה היה לי חיים טובים, 2 ואז אבא שלי חזר מהמלחמה והקים משפחה חדשה והחליט לקחת אותי לעשות ממני בן אדם. וישר שם אותי בבית ספר ריאלי. עד שיום אחד המנהל קרא לי ואמר לי, תראה איזה בית ספר יפה גדול ואיזה עבר יש לנו. הבנתי את העניין וההורים לקחו אותי לבית ספר לחינוך פועלי, מה שנקרא, בנווה שאנן. אפרופו בשן, זה לא כך מסתדר לי, אתה מספר לי שאבא שלך מרומניה, לא זכור לי שמרומניה היה שמות כמו בשן, זה שם עברי. כל בשן הוא בא ממקום אחר. אוקיי, אז למה הבשן הזה? הבשן הזה בא בגלל בורשטיין. השם משפחה היה בורשטיין, ואחרי הקרב על משמר הירדן שהוא השתתף בו והיה שם הרבה הרוגים, קרב קשה מאוד, אז הוא החליט לקרוא את השם משפחה ולקח את האות הראשונה, האמצעית והאחרונה, ויצא בשן. לפעמים אני כותב בשן עם סוגריים למעלה, עם 2 סימנים למעלה, כאילו זה ראשי תיבות. ומפה בא השם בשן. חי איתו בשלום. אני חי איתו בשלום, בנוף, וסיפרתי את הסיפור לילדים, והם מאוד מרוצים גם, שהם יודעים את ההיסטוריה של השם. ומבית ספר ריאלי אני גם הלכתי לתנועת נוער, שומר הצעיר, ואני רוצה להגיד שאם מישהו בעקבות הרעיון הזה ישלח את הבן שלו לתנועת נוער, הרווחתי. ולא משנה איזה תנועה. לא חשוב איזה תנועה. בתנועת נוער אתה מקבל ערכים ואחריות וניהול ותפקוד וכל מה שצריך וחברה, וזה מצוין. ואני התחלתי לפרוח שם, התחלתי להבין שאני שווה משהו. נתנו לך גם אחריות. כן, אחריות והכל. ואגב, אני פגשתי את אשתי שמה, שהיא בת קיבוץ הזרוע, תמר. ראיתי אותה ונדלקתי עליה, כמו שאומרים. נסעת איתה אחרי זה למירון? לא למירון, אבל אני הלכתי לצבא, אז אמרתי לה רק, אני אכתוב לך מכתבים, תעני לי, היא אמרה נראה. ובתנאים של הטירונות הייתי קורא מה כתוב למעלה, לדעת שזה מכתב אליי, ולמטה. איפה עשית הטירונות? מתי התגייסת ולאיפה? התגייסתי ב-56 לנחל ב-906 בדרס, ברטוביה. כן. והיינו רצים הלוך וחזור כל היום וכל הלילה. ובסוף הטירונות, שעברתי אותה לדעתי בקושי, והחליטו שאני הולך לקורס מ"כים. כי כל גרעין היה צריך לתת אחוזים, ואני יצאתי לקורס מ"כים, וקורס מ"כים התחיל להיות יותר רציני. המדריך, המ"כ האישי, היה בחור שהיה מדריך שלי בתנועה. והיה לי כובע אמריקאי עם פלסטיק בפנים, וכדי שאני לא אבוא עם הפלסטיק מוסווה, כל בוקר הוא היה בא למסדר עם מקל, נתן לי זפתה בראש, ואומר, זה במקרה אם תחשוב ללכת עם הפלסטיק. אז חשבתי, אבל לא הלכתי. סיימתי קורס מ"כים, אני לא יודע איך בציון, כנראה טוב, ושלחו אותי למבדקי קצונה. מבדקי קצונה 3 ימים, נתנו לנו קורת עץ גדולה, ואמרו כל פעם תעבירו אותם על המים, על הגבעה הזאת. אני לא יודע, לא זוכר את הדברים. איפה זה היה? בכפר סירקין? לא, זה היה פה בתל השומר. כן. מבדקים. כן. וכנראה אני והקורה הסתדרנו טוב, שהחליטו שאני אלך לקורס קצינים בזימון ישיר.
עכשיו בנחל עשו לי תרגיל, לא לי, עשו תרגיל שלהם שהיה על חשבוני. ידעו שמי שהולך לזימון ישיר נשאר בבה"ד 1 להדריך. אז שלחו אותי ישר להדריך בבה"ד 3, ושבוע ימים חיפשו אותי, בסוף מצאו אותי, אמרו לי, מה אתה עושה פה? אתה צריך להיות בבה"ד 1. אמרתי, אני לא יודע מה אני עושה. אז נשארתי, אבל... מה זה בה"ד 3? בה"ד 3 זה בית ספר לחי"ר, מקצועות חי"ר. כן. כשאני הייתי בנווה שאנן לפני הצבא, ראיתי בחור גבוה עם בלורית, עם כובע שחור, עם סמל חי"ר, סמל, ובצד היה לו חבצלת. יענו סמל סיירים. ראיתי את זה, אמרתי, אני רוצה להיות כמוהו, בדיוק. אבל הטירונות וקורס מ"כים קצת שכחתי את זה, אבל כשנכנסתי לבה"ד 3, תפסה עיני שכתוב ענף סיור. ואני הלכתי לענף חי"ר. ישבתי ולא הרגשתי את עצמי נוח שמה באמצע הרעיון עם המפקד. בשעה הראשונה קמתי והלכתי ישר למפקד הבסיס. נכנסתי בדלת, הפקידה ניסתה לעצור אותי, הזזתי אותה הצידה ופתחתי את הדלת של המפקד, נכנסתי בפנים. הוא היה עמום קצת, הסתכל עליי, אמרתי לו, בית סוהר, המפקד. איפה? כמה? 35? לא מעניין אותי. בית סוהר. אמרתי, רגע קצת, פקידה תביא מים, זה, מה העניין? אמרתי, או סיור או בית סוהר. בסוף הוא הוציא נייר ועשה סיכום רעיון, שאחרי הקורס הראשון שאני גומר בענף חי"ר, אני עובר לסיור. ומפה ההיסטוריה שלי מתחילה. עברתי לענף סיור, וכמובן שבילדותי הייתי קונה מפות בעיר התחתית, ובכל טיול תנועה הייתי מחזיק את המפה ובודק איפה אני ומה יש מסביב והכל. אז כמובן שגם פה בקורס התחלתי טוב ברגל שמאל מה שנקרא, ושם אותי מפקד צוות. מפקד הקורס, אגב, הוא היה מוסא קליין, שאני פותח סוגריים ואומר, הבן אדם הוא מפקד ואבא ביחד. הוא נהרג בתל פחר, ואיש משכמו ומעלה. כל פעם שנתקלתי אותו, ראיתי איזה בן אדם. בששת הימים? מוסא קליין, למשל, הוא נהרג בששת הימים? בששת הימים. תל פחר. הוא קיבל צל"ש עוד קודם, כי הוא היה צריך לכבוש משלט מסוים, והוא ראה שהמ"פ על ידו טעה ולקח את המשלט שלו, אז הוא מיד התחלף ותקף את המשלט השני. אז זה הוא קיבל צל"ש. וכשהוא היה מג"ד כבר, והוא בא עוד לפני תל פחר, הוא בא לנירים. אז הוא בא אליי הביתה, בדיוק נולד לי בן, והביא לי בונבוניירה עוד לא הגענו לנירים. פתאום אתה בנירים, בוא תעשה סדר. מוסא קליין, אני פתחתי את מוסא קליין. אוקיי. וגם כשהיינו בקורס בניווטים בצפון, וירד שלג, והלכתי לאסוף את החניכים, ובאתי רטוב, ונעליים קרועות ורטוב, הלכתי לישון, בבוקר שקמתי, היה זוג נעליים חדשות ליד המיטה, שמוסא דאג לי. ליבי עם מוסא. המשכתי בקורס, ולא ספרתי את הימים לשחרור, כיוון שהיה לי כל כך מעניין, ולמשל עשינו הכנה לקורס, תרגילים עשינו כל הארץ, איפה שבא לנו, ומפקד הענף, צביקה לידור, מהמודיעין, כשבאנו אליו למשרד אחרי ההכנה, הוא אמר, אל תגידו לי איפה הייתם, אני יודע בדיוק איפה הייתם כל רגע. הוציא חבילת תלונות של משטרה צבאית,
הוא אמר פה שהייתם בטבריה בתאריך זה וזה, הייתם בבאר שבע בתאריך זה וזה, לפי התלונות הוא ידע בדיוק איפה אנחנו. האווירה הייתה מצוינת, אחד הקצינים שמאוד הערכתי אותו ביום שהוא בא אלינו, הוא נכנס לכיתה ואמר, קוראים לי חיות, אלברט חיות, אני מרוקאי פשוט. הוא היה סגן עם כומתה אדומה וכנפיים אדומות. אלברט חיות, הייתי טוב בקשרים טובים, אני פותח סוגריים. נסעתי עם האמא של אשתי והילדים הקטנים לסחנה. בדרך אמרתי, אני רוצה לבקר חבר. אמרתי, בכלא שטה יש לי חבר. האמא החבירה לגמרי, וכמובן ביקשתי את המפקד והוא בא אליי לשער להכניס אותי, שתינו קפה, דיברנו, והאמא של אשתי הייתה בהלם. אגב, אני רוצה לציין שהייתי בא בשוויצר די גדול, הייתי אומר אני הולך לפטרה, מתכנן פטרה כל הזמן, והיא הלכה בשקט, היא הייתה מורה באולפן, ביקשה מהחניכים שיביאו לה מפות של פטרה. החותנת נתנה לי מפות של פטרה עוד לפני שהייתי בפטרה. לא הלכתי, סיימתי את השירות שלי, הארכתי אותו בעוד 3 חודשים, ביקשו ממני מה שנקרא בתנאי קבע, אני לא יודע מה זה, אבל הייתי 3 חודשים ולשחרור איחרתי ביומיים. כמה זמן היה שירות? 2 כמדומני? 3 שנים. 3 שנים? 3 שנים ו3 חודשים. זאת אומרת, השירות שלך למעשה היית מדריך במגמת סיור בבה"ד 3. כן. זה כל השירות. אגב, הייתה הפסקה של 0.5 שנה, ואמרו לנו, תבחרו לכם יחידת סיור שאתם רוצים להיות שם וללמוד. ואני פגשתי בפיקוד דרום, שלחו אותי לשקד. והייתי בסיירת שקד, ושם עברתי טבילת אש רצינית. רדפנו אחרי מחבלים כמעט כל יום, ועשינו להם מערב יום אחד, והם הגיעו בלילה וחיסלנו אותם, ואז נתנו לי להביא את הגמל שלהם לבאר שבע. ופה נוצרה אהבה ביני ובין הגמל. כמו שאתה רואה למעלה, יש תמונות. עשיתי אחרי השחרור 5-6 טיולי גמלים, 5-6 חבר'ה רוכבים על גמלים והולכים לנגב, לעומק, הר שגיא, לערבה, לכל מקום. מלא חוויות. באיזה דרגה השתחררת מהצבא הסדיר? השתחררתי ב-59. באיזה דרגה? בסמל ראשון. וביום הראשון של המילואים הלכתי לקיבוץ נירים כמובן. לא, בואו תעשה לנו סדר, איך אתה מגיע אתה בצבא, יש לך חברה מקיבוץ הזורע, מתי התחברת לנירים? הגרעין שלי הלך לנירים. הגרעין של וכיוון שהגרעין הלך לנירים, אני הלכתי לקורס מ"כים. כן. הקשר עם נירים היה די רופף, כיוון שהייתה לי חברה. אז דבר ראשון רצתי לחברה ולהורים, והיא הלכה לנחל, ובסוף כשהשתחררתי חיכיתי לשחרור שלה, ואז אמרתי לה, בואי לנירים, היא אמרה, נהוג לעשות שנה. אז עשיתי שנה בזורע. כן. ושם הסבים שלה נתנו לה מתנה לחתונה, עשיתי איזה 4 חתונות. התחתנתי בנירים, התחתנתי בזורע, אצל הרב בנהלל, נסעתי עם האוטו של המדגה לנהלל, והרב זכריה, קראו לו, של נהלל, הרים טלפון לבית ספר החקלאי, ואמר, משה תביא לי 10 חבר'ה למניין. והם באו לחתונה, ברגע שאמרו אמן אמן, השתדקו, אני הייתי נשוי, ואחר כך רציתי אצל האבא ואצל האמא, זו הייתה חתונה ארוכה, ככה שלא התגרשתי בגלל זה.
והייתי שנה בזורע, בשנה הזאת נסעתי לחוץ לארץ לטיול תרמילאים, עם תרמיל ואוהל על הגב, ואשתי ביד, ונסענו בטרמפים, וישנו בשדות, באוהל, בגשם. איפה הייתם? התחלנו מיוון, ומיוון נסענו לאיטליה, ועלינו לאיטליה לצרפת, וצרפת להולנד, והולנד לדנמרק, שוודיה, וחזרנו גרמניה, שוויץ, ומרוב ישנה באוהל אשתי נכנסה להיריון, ואז הסבים החליטו לתת לנו רכבת ומטוסים, נגמרה. והגענו לזורע, ומשם עברנו לנירים, ובנירים התחלתי לעבוד, ואני זוכר שהעבודה מילאה אותי, הייתי כולי באטרף, ללכת לעבוד, לקצור, ריח הטלטן, מכונות, קומביין, מכבש, קש, כל הכלים עבדתי עליהם, הייתי מאוד מרוצה. ואז קראו לי לקורס, הייתי במילואים. כן. ביום הראשון היה היחידה פלוגת סיור של חטיבה 11, וביום הראשון היה 3 ימי ניווטים במדבר יהודה. מה זה חטיבת חי"ר? פלוגת חי"ר, פלוגת סיור, חטיבת חי"ר, כן. כן. יותר מאוחר עברנו הסבה לשריון, אבל ביום הראשון היה 3 ימים ניווטים על קומת קרים במדבר יהודה. ואני אמרתי להם, בואו, אני הייתי בניווט, אני יודע זה, אני אשב מקדימה, אני אראה לכם. אמרו לי, בא לאחד הקצינים, אמר לי, אתה רואה את החלק האחורי של הקומת קרים, יש שם ברזל בסוף, תשב, תחזיק חזק בברזל שלא תעוף אחורה. תהיה טוב, תתקדם, לא, תישאר שם. ביום השני כבר ישבתי קדימה, זה היה בסדר, ולפני שנה שמעתי מבחור שהיה נהג שלי מברטוביה, דני שיינבום, שהיה נהג שלי בג'יפ בפלוגה הזאת, והוא אומר לי, אני רוצה שתדע לפני שאני, דעתי תשתבש עליי, שהפלוגת סיור שלנו הייתה מבורדקת לחלוטין. אנשים עשו מה שבא להם, גנבו ציוד, הלכו לבלות, לא עשו משימות, המ"פ היה מנמנם והם חגגו. מרגע שאתה הגעת וחבר שלך טיץ, אותו טיץ שראיתי, שאמרתי אני אהיה כמוהו, פגשתי אותו שמה, וניסינו לחברים, אחים לנפש, עד כדי כך שהמ"פ יום אחד עובר על ידינו ואומר, אתם כבר שוכבים ביחד או עוד לא? אבל היינו חברים טובים, הוא אמר לי, דני שיינבום אמר, מרגע שאתם הגעתם, הפלוגה התהפכה ונעשתה פלוגה מקצועית עם תחרות והישגים מצוינים, וחשוב לי שתזכור את זה, וזה הדבר הכי טוב ששמעתי מחיילים על מה שעשיתי, מה שגרמתי. אנחנו מדברים על תחילות שנות ה-60, אני מבין. כן. בתחילת שנת ה-60 אמרנו שאשתי הייתה בהיריון, ובסוף שנת ה-60 נולדה בתי הראשונה, סלית, שהייתה בלונדינית ויפהפייה, וכל הצלמים רצו אחריה, שלחו את התמונות שלה בעירום, קיבלו פרסים, וסיפרו לי אחר כך את זה. אגב, בזמן הזה עשיתי טיולי ג'יפים, טיולי גמלים, ויש לי כתבה שעשו במחנה נחל על הטיול. מה עשית בזמן אחרי שחרור מהצבא? במה עסקת? עסקתי בחקלאות. חבר קיבוץ. כן, קיבוצניק וחקלאות פלחה, וחיכיתי ל4 בבוקר כדי להתחיל לעבוד, ולא רציתי לגמור. תורניות במטבח, כמו כל קיבוץ. תורניות במטבח זה סיפור, שכל חבר היה צריך לתת 0.5 שנה במטבח תורנות,
ואני חשבתי שאני הולך לאיבוד. שפתאום מהפלחה, מריח הטילטן וכל הדברים האלה, אני פתאום ריח סבון וכלים, בכל יום אותו דבר, חשבתי שאני משתגע. אז חבר קיבוץ אחד, מושיק, אמר לי, אתה רוצה שזה יעבור מהר? אמרתי, כן. אז הוא אומר, תחשוב שזה המקצוע שלך. תשפר, תעבוד, תעשה שם כל מיני דברים, ואז תראה שזה עובר לך בצ'יק צ'ק. התנדבתי להיות מרכז חדר אוכל, וכמובן עשיתי סיורים מקצועיים לצוות, וארוחות מיוחדות וכל הדברים, וכשסיימתי התברר לי שהייתי 7 חודשים. ואהבתי כל רגע שמה. ותודה למושיק שעזר לי איך לצאת מזה. עצת הזהב. כן. ואחרי שהייתי במילואים, ועשינו הרבה דברים ותרגילים, ואני השתדלתי להיות תמיד הכי טוב, הכי ראשון, ולעשות את הכל. כשהם מחפשים מתנדבים, הייתי קופץ. ואחר כך הבנתי למה קפצתי, אבל אמרתי לעצמי, אני הולך קדימה, ואכן החליטו לעשות אותי מפקד צוות בג'יפים. הכל בחטיבה 11 כרגע. כל חטיבה 11, ועברנו... זאת אומרת, היית בפלסר של חטיבה 11? כן. ועשו לנו קורס הסבה לשריון בצאלים. המפקד היה יוסל דר, תת-אלוף יוסל דר. כן, יוסל דר. הוא היה מאוד נחמד, וכל יום היינו מחזקים ברגים, והזחלם היה כמעט מתפרק, והיו מוצאים לנו כל מיני דברים, עד שהבאתי מהקיבוץ כאלה מדגישים, וחיזקנו את כל הברגים שלא יזוזו לעולם. הוא איש חרמש במקור, יוסל דר. איש חרמש, אני לא יודע, לא הכרתי אותו, אבל באותו זמן אני זוכר בצאלים, אחד מאנשי המילואים, פעלת כדור, ואז מפקד צאלים, אני לא זוכר מי הוא היה, נתן הוראה שאנשי מילואים שומרים עם נשק, בלי מחסניות, בלי כדורים. ואני התרגזתי, והיה מסדר עלייה למשמר, ואני באתי עם פיג'מה ונעלי בית. והמפקד משמר בא אליי, ואמרתי, אם זה בלי כדורים, אז אני לא חייל, אני אלך עם מה שאני רוצה. החבר'ה אמרו לו, זה משוגע, עזוב אותו, עזוב אותו. אבל החזירו אחר כך, ההמשך היינו עם נשק. משם אנחנו מתכוננים ל6 הימים. 6 הימים גייסו אותנו חודש קודם. כן. ועשינו את הסיורים על הגבול. פעם אחת הסיור שלנו עלה על מוקש, 4 חבר'ה נפצעו. ופעם שנייה אני תמיד הובלתי, הייתי קדימה ראשון. מבארי נכנסנו לגבול, הייתי ראשון, וכמובן שהסתובבנו לנסוע לאורך הגבול, נפתחה לנו אש חזקה מהרצועה, והיה תקרית אש, היה חיפוי, ואני עם הג'יפ שלי נתקעתי באיזה תעלה, וכשבאו לחלץ אותי, רצתי לזחלם, אז ראיתי כדורים רצים סביבי, הבנתי שעוד שנייה נהנינו, אז קפצתי ראש לתוך התעלה, ונפצעתי בפנים, אבל לא עד כדי פינוי, ואחד החבר'ה רץ והוציא איזה כלי חקלאי של נחל עוז מהשטח. קיצור, עשו לנו שמח, פיקוד דרום הביא לנו מעילים צרפתיים, ונחל עוז עשו לנו מסיבה, וחזרנו חזרה לאוהלים. אני רוצה לציין שהצבא ברוב טמטומו פרס את כל הכוחות, כולל חטיבה 7 שהייתה לידינו, לאורך השדרות. כלומר, מטוס אחד בא, אין לו בעיה, כולם מסודרים בשורה, מה שקראו לנו אש אינפילדית. ומשם יצאנו אנחנו נכנסנו לדיר אל בלח, היינו צריכים להוביל
היה לנו מ"מ, אני מ"מ מספר 1 ואני 2, והגענו לגבול, ואז בדיוק בא קומנדקר עם חבלנים ואומר, חבר'ה, אני צריך לנסוע קדימה, לבדוק אם אין מוקשים. עשיתי לו עם היד, סע קדימה, הוא נסע קדימה 20 מטר ועף באוויר, כל החבר'ה שם נפצעו, עלה על מוקש. לולא הוא, אני הייתי על המוקש. זה אחד הדברים שמלווים אותי, שעוד עשיתי לו עם היד שסע קדימה. נכנסנו פנימה, בלי חבלנים, והיה כנראה מוקש אחד רק. אנחנו... באיזו אוגדה הייתה החטיבה? מי היה מפקד האוגדה? מפקד החטיבה היה רשף, שהוא הלך לעזה, וגדוד אחד של צביקה לבנון הלך לדיר אל בלח. צביקה לבנון היה פעם מפקד הנחל, נכון? כן. לא, אני שואל במסגרת איזו אוגדה, מי זה היה אוגדונר, אתה זוכר? לא חושב שאני זוכר. אברהם יפה, אריק שרון או מישהו אחר? זה האוגדה שנכנסה, נדמה לי שטלי אולי אפילו. יכול להיות. אנחנו נכנסים לדיר אל בלח, נכנסים לתוך דרך שיש סוף וצמחייה משני הצדדים, פתאום קופץ מחבל 20 מטר ממני, יורה מהמותן עם קרל גוסטב, ואני היה לי עוזי על הברכיים ו-03 מקדימה והייתי ראשון. מה היו באיזה כלים נעתם? היה עוזי. לא, באיזה כלים? איזה כלי תחבורה? ג'יפים שגיסו. לא ממוגנים. לא ממוגנים בכלל, עוד עשינו להם בקיבוצים מקום לשים את ה-03. היה 03 שבכלל לא ידעתי אם הוא יורה או לא, אבל אני תפסתי את העוזי ורצתי אחרי המחבל, נכנסתי בשיחים, ראיתי אותו עולה למעלה, יריתי צרור, ראיתי אותו נופל, ואני זוכר שבראש שלי היה כמה נפגעים יש לי ביחידה עכשיו. ובכל הדרך חזרה עד הג'יפים הייתי ממש בהלם. אבל כשאתה מדבר על מלחמת ששת הימים, זה למעשה צבא מצרי. אז איך אתה מגיע למחבל? היה שם פלסטינאים גם. אוקיי. לא, אבל לא היה צבא מצרי בדרך שלכם? היה צבא מצרי, תכף נגיע אליו, אבל בין הצבא המצרי התרוצצו כל מיני מחבלים, פדאיונים. פדאיון, כן. פדאיונים. לפני זה חיברו אותי למחלקת טולרי, 4 ג'יפי טולר עם קצין בדרגת סגן, ואני אומר לו, איתן, אתה הקצין, אתה מפקד הלקוח. אז הוא אומר לי, לא, אתה מפקד הלקוח, אני מפקד רק על 4 האלה. אני ניסיתי בתור סמל ראשון מפקד על הכוח. המ"מ שלי שהיה איתי, מוטי טרוטוש, אמר אני הולך לחפש את הטנקים, לחבר אותם אלינו, וקיבלנו הוראה לירות על האום. אמרו, אין אום במחנות, זה הכל פדאיון. אבל אני רואה אותם עומדים עם דגל ובשלשות. אני אומר למפקד, אי אפשר לראות. הוא אומר, לא, תירה פקודה. אז אמרתי לטולר, לאיתן, תירה, יש שם בודקה של זבל. על יד החדר אוכל, תירה עליה, ירה עליה. ונכנסנו בפנים, אחרי התקרית עם הפדאיון, הגענו לפסי הרכבת, ומשם אני עומד ומחכה שיגיעו הטנקים. אמרו לי, אתה לא נכנס בלי הטנקים. ואז אני רואה שחיילים מצרים רצים מסביב, ותופסים עמדות, ואני אומר לכל החבר'ה מהג'יפים לרדת מהג'יפים, ולשכב על יד הג'יפים, ואז נפתחה עלינו אש חזקה מאוד. אני שמעתי את התוקי בתוך הג'יפ שזה נקטע, האנטנות ירדו, ומזלי שמעתי לחבר'ה לשכב, כיוון שאף אחד לא נפגע, ואמרתי לאיתן, פגז אחד על המחסום שמלפנינו,
הוא ירה את הפגז, ואז אמרו לי, תסגו אחורה, הטנקים לא יגיעו אליכם. ואז שחררנו קודם את הטולרים ואחר כך את הג'יפים, אני הייתי האחרון, ונסעתי רוורס, נתתי אש, וכמו שעשיתי את הסיבוב, ראיתי כוכבים, שחור, צלצולים מכל הכיוונים, ודם יורד לי מהפנים, מהראש. נפגעתי בגולגולת מרסיסים, והורידו אותי מהג'יפ, שמו אותי ליד הקיר, ושם ראיתי תמונה שאני לא אשכח אותה, עומד חובש על הברכיים ובוכה. אז זחלתי אליו, אמרתי, למה אתה בוכה? אז הוא אומר, תראה מה יש לי פה, יש לי תחבוש אישית, משולש וברזל לשים ביד, ויש פה שם איזה 17-20 פצועים. הוא לא יכול לעשות כלום, אז הוא פשוט בכה. ואז מחליטים לפנות אותנו, מגיע טנדר, שמים 2 על הרצפה, אותי על הספסל ועוד אחד על הספסל. הטנדר נוסע במהירות דרך כיסופים לכיוון באר שבע. ואני רואה שהראש של הבחור ששכב למטה דופק ברצפה כל הזמן. אז הכנסתי את היד מתחת הראש שלו, תמכתי את הראש, ככה הגענו למשמר הנגב, ואני בחצי דמדומים שומע שמדברים עם אמבולנס. אז הוא אומר לו, 2 האלה פה הם מתים, אני החזקתי את המת כל הדרך, ו2 אלה הספסלים הם פצועים. אז לקחו אותנו לאמבולנס, מאמבולנס אני מגיע לבאר שבע, באר שבע מיון ראשוני, מחליטים לפנות אותי לבית חולים ליד רחובות. קפלן, ובאוטובוס כזה שהפכו אותו לאמבולנס, אלונקות, יחד איתי שוכבים שם צנחנים שהיו במוקטף, ואני מגיע לקפלן כל הדרך, אני מרגיש כאבי תופת צלצולי, אני לא יודע לתאר את זה, ואני נכנס לקפלן במיון, מלא פצועים, כל החדר מיון, ועומד רופא ואומר, את זה תביאו לפה, את זה לכאן, ואני מסתכל ואני רואה שכתוב לו דוקטור כנען, ואני יודע שהחובש בפלוגה הוא כנען גם. גבי כנען הרופא? אני לא יודע מה הוא היה, אבל בקיצור אני אומר לו, יש לך בן גידי, משהו כזה, הרופא הקשוח הזה שעמד ונתן הוראות, נשבר ובוכה. אז אמרתי לו שהבן שלו בסדר, הוא לא השתתף בקרב והכל, כאילו... ממה למעשה נפצעת? מאיפה הגיעו הסיסים? אתה יודע? כנראה או RPG או מרסיסים של מרגמה. יש לי את הרסיסים פה, הרופא. לא, אבל ממה, זאת אומרת, היית באותו זמן, היית בג'יפ? בג'יפ. והג'יפ נפגע? הג'יפ... או אתה באופן... לא, הג'יפ לא נפגע כי הפגז כנראה פגע בקיר, כן. אבל 3 אנשים בג'יפ נפגעו. זאת אומרת, הרסיסים ש... הנהג קיבל רסיסים בסנטר, הבחור שישב מאחוריו מגבעת ברנר נפצע קשה יותר מכולנו, ואני, מזלי שעשיתי את התנועה לג'יפ השני לתפוס עמדות, ואז חטפתי את זה מעל האוזן ברקה, בין הכובע פלדה לאוזן, 2 רסיסים, ואני ככה הגעתי לקפלן, בקפלן אני רואה שמכניסים אותי למחלקה גינקולוגית, אז תפסתי אותם בסינור, בחלוק, ואמרתי להם, הלו, טעיתם, אמרו לא, הכל כירורגי עכשיו, נתנו לי זריקות בכל מיני מקומות, ישנתי בבוקר, אני מתעורר ואני שואל את עצמי, מה אני עושה פה שהחבר'ה נלחמים? והנהג שלי בא ואומר, שחררו אותי, ואמרתי לו, בוא נסתלק מפה, ואנחנו הולכים ברגל לצומת, ותופסים טרמפים, ואני נוסע ישר לעזה, ונכנס לעזה ואמרו לי,
טוב שבאת למשטרה בעזה איפה שהפלוגה ישבה, ואז אחד הקצינים אומר לי, טוב שבאת, תעלה לזחל"ם הראשון, תוביל לי את ההתקפה על בית חנון. ואנחנו יוצאים, ואני, איזה התקפה, מה התקפה, אני יורה לכל הכיוונים, חוצים את בית חנון, הצד שני, ואז מגיע גדוד אחיר לתפוס את היישוב ולהיכנס לסמטאות, ואני אומר שאני כבר לא יכול יותר לעמוד על רגליים, יש לי פטישים בראש, ושמים אותי על טנדר, מפנים אותי לבאר שבע. באר שבע מכניסים אותי ישר לניתוח, והרופאים שמנתחים אותי אומרים לי, קח את הרסיסים, שיהיה לך למזכרת, והם איתי פה עד היום. שנה וחצי עוד סבלתי מכאבי ראש וכל מיני דברים, אבל לאט לאט זה עבר. וככה נגמרה עבורך מלחמת ששת הימים. כן. אני חזרתי ליחידה, מהבית חולים, לדיר אל-בלח. בסדר, אבל אחרי זה הרגשת לא טוב ועוד פעם פונית. ועוד פעם חזרתי ליחידה, לא נשארתי בבית חולים. ומשם יצאנו לסיורים בכל מיני מקומות, עד השחרור המשכתי עם היחידה. עוד לפני 6 ימים, צווינטר, שהיה מ"פ, מי זה צווינטר? צבי אבירם, הוא היה מ"פ. הוא גם באשקלון, היה מסגר, עבד גם אצלנו בקיבוץ במסגריה, עם המסגריה שלו ברפתות. אוקיי. אז אנחנו מדברים עם צבי אבירם מאשקלון. צבי אבירם היה סמג"ד שלי בגדוד סיור 87, אז אנחנו מכירים כבר הרבה שנים. כן, אותו איש מכיר אותנו. כן. הוא היה לוקח אותי, צבי לקבוצת פקודות, והמח"ט שאל אותו, אני מבין שאתה מ"פ, מי אלה? הוא אמר, זה הוועד. זה הוועד. זה הוועד של הפלוגה. כן. מה שרציתי לספר לך זה על הסיפור שיום אחד קיבלנו הוראה, אחרי שמולה אגין, רב סרן מולה אגין היה על מוקש משובל, בחור משובל ונהרג, החליטו לעשות... מתי זה היה? אחרי המלחמה, 6 ימים. ב-67. כן, 67, כן. ואמרו לנו, אתם עם הפלוגת טנקים של איציק פפר, והביאו לנו שופלים, שופל, במקרה הוא עבד ברפת שלנו, של צבי שהיה מוציא זבל ברפת, ואמרו, כל הכוח יורד לרפיח, למחנה הפליטים, ואתם עובדים בשורה עם הטנקים ויורים על המחנה, ובגמר הירי השופל בא ומתחיל להוריד את הבתים. אנחנו באותו לילה לא ישנו, כי ישבנו ואמרנו מה עושים. אנחנו לא ממלאים את הפקודה, ברור שזה רצח לשמו. ודיברנו עם צווינטר המ"פ, ונסענו לשם, והוא כנראה דיבר עם המח"ט, ובסוף הסכימו לשנות את הפקודה במקום שנראה למחנה, הביאו את האנשים החשובים מהמחנה, והראו להם את הבית, יש שם בית 2 קומות, ואמרו אנחנו נפוצץ את הבית 2 קומות, שיראו את זה. ואנחנו עמדנו ודי שמחנו שאנחנו לא יורים, ואכן פיצצו את הבית, היה פיצוץ גדול מאוד, וכשהלכנו לראות מה נשאר מהבית, אז ראיתי כמו זפת שחורה נוזל מאחת הדלתות, הפתחים, ואז צווינטר המ"פ אמר לי, עמוס בוא נברח, לפני שיתחילו לראות אחד בשני, מה שראיתי עכשיו זה זהב, שכנראה היה שם חנות תכשיטים או כספת. והסתלקנו משם וברוך שפטרנו, מה שנקרא. אז זה 6 הימים, הסתיים. אוקיי. ואני חוזר הביתה, ואני רואה בדרך את הפלאחים
מרימים כוסית על סיום הקציר. כלומר, אני מרכז הפלחה, לא זכיתי ליום קציר אחד, אבל באתי הביתה, והיו לי שם 2 ילדים כבר, ואני חוזר לעבודה. נפל לך. נפל לך. כמו שאני חוזר לעבודה, אז אני כבר קוראים לי למילואים. אימון של 40 יום, מפקדים 40 יום, חיילים 30. ובאימון הזה שאנחנו עושים הסבה לשריון, לחטיבת שריון, מביאים לנו צו 8. מה המשמעות של פלס"ר שעושים הסבה לשריון? שעובד עם טנקים. כן, אבל הם ממשיכים להיות על ג'יפים. על ג'יפים אנחנו ממשיכים להיות. כן, לא, אתם עצמכם לא עושים הסבה לשריון. לא, אנחנו לא עושים, אבל מקבלים לעבוד עם טנקים. כן. לכוון להם אש, להעביר אותם מעברים, לנווט אותם, כל מיני דברים. ואז אני נפגש שם ב-302 עם איש אגדה, יהודה גלר. כן. יהודה גלר, שהיה מפקד ההסבה, לימד אותי מה זה טפל ומה זה עיקר, ואיך חשוב להביא את הדברים. ושם היינו עושים הרבה ניווטים, ושם התחיל אצלי לנבוט שהנושא של ניווט, משהו פה לא בסדר. מה לא בסדר? אנחנו לומדים קווי שלד. קווי שלד זה קווי אפיק וקווי רכס. כן. אבל לא עושים עם זה כלום. ואז אני עם חברי טיץ הולכים לאיזה מקום, בנינו שוך ובנינו את המפה של האזור, את הנחלים ואת קווי הרכס העיקריים. וכל פעם שנותנים לנו נקודות, היינו רצים לשולחן חול, מסמנים את הנקודות, ואז רואים איך להגיע אליהם, ובמקום לגמור ב-2 בלילה, גמרים ב-9 בערב ועוד הולכים לאכול חומוס. ואז הבנתי, התחיל אצלי לנבוט הרעיון, שבימים הוא נקרא ניווט הגנים, אבל זה אחרי המלחמה כבר. ואנחנו יורדים משם צו 8, עושים 40 יום באימונים, ויורדים לעוד 40 יום לתעלה, להתשה. ואנחנו מתחילים סיורים. באיזה מסגרת? במסגרת פלס"ר, חטיבה 11. זאת אומרת, חטיבה 11 כולה ירדה לתעלה? אני לא יודע אם כולה ירדה, אנחנו ירדנו. הפלוגת סיור עשו את הסיורים בין המוצבים. באיזה גזרה? אנחנו עשינו גזרה צפונית ומרכזית. לסירוגים. רוצה לומר קנטרה ואיסמעיליה. כן. ואנחנו יושבים בטסה. איפה שהמפח"ט ישב? כן. ויורדים לסיורים, כל יום יורדים למלחמה וחוזרים למלחמה. זה שהייתם בגזרה המרכזית. ובגזרה המרכזית. בצפונית הייתם בבלוזה. כן, לא בבלוזה. לא בבלוזה? לא היה. אנחנו היינו עושים גם צפון וגם מרכז. בדרום ישב מישהו אחר. כן. ובאחד הימים המצרים החליטו לחסל את כל הסיור הזה בבת אחת. הרעיון שלהם היה לשים 21 מוקשים. לכל זחל"ם 7 מוקשים. ידעו שאנחנו נוסעים ברווחים מסוימים. ושמו מתחת חול על הכביש את כמו אנטנה של טלוויזיה, כדי שאנחנו, הזחל"ם מגיע ולוחץ, ואז זה מפוצץ בבת אחת את כל ה-21, כל 7 מוקשים היו לזחל"ם. באיזה מרחק הייתם מהתעלה שהמסלול שלכם? היינו מרחק של 100-150 מטר, משהו כזה. לא, אז לא בכביש. על כביש התעלה. והמוקשים היו במרחק של 3 מטר בערך. איפה שנגמר הכביש, בחול, הם היו קבועים כולם.
ואני מודה עד היום לחבלן ששם את המוקשים, למה הזחל"ם הראשון דרך על הזה, הפעיל מוקש אחד מהשבעה. נפצעו לנו כמה חיילים, וברגע שהמוקש התפוצץ, ירו אלינו שמלים או סגרים, אני לא יודע מה זה היה, אבל היה חוטים. זוכר שחבר שלי טיץ, צעק, הילדים שלי, והוריד מעצמו את החוטים על מה אתה מדבר? 68? מתי זה היה? ב-69. כן. אם זה חוטים, זה סגרים. כן. למרות שהגענו למלחמת יום כיפור, שהראו לנו על הטנקים בהתחלה, אנחנו לא הכרנו את המושג סגר, ישר צעקנו שמלים. כן. אבל הסתבר שזה מדובר גם אנחנו צעקנו שמלים, זה כנראה... לא, אני מדבר איתך על 73. כן. הסתבר שזה סגרים, מה שירה עלינו, ואחרי זה יכלת לראות מה שהצטבר סביב האנטנות, יכלת לקטוח בזה מטביע. אני זוכר שצחקו עליי אחר כך, כי אני ביקשתי רשות מהמבצעים לפתוח באש. שמה יש מערב על ידינו, ואמרו לי, אם אתה מבקש רשות, תירה ישר. אז יריתי אבל אם זה טילים, לכאורה היו צריכים להיות אנשי קומנדו בצד המערבי, בצד המזרחי של התעלה. הם חשבו כנראה, זה מחשבה שלי, שהמוקשים האלה שהם שמו, יחסלו את הסיור ולא צריך את הקומנדה. הקומנדה היה בא בלילה. היה מוצב שהיה שם דגל מצרי כל הזמן, ואמרנו, מה זה דגל מצרי על מוצב שלנו? אז אמרו לנו, כל פעם הם שמים, אנחנו כובשים את המוצב מחדש, ויש לנו נפגעים. אז יאללה, שיהיה שער הדגל וזהו. וכך היה, והיינו עוקפים אותו, וידענו שזה דגל מצרי בלבד, בלי אנשים. הקומנדו היה בא בלילה, ובהתשה היה מקרה אחד שירו אלינו מהתעלה, ובאותו יום הייתי בסיור הצפוני, ובחור בשם קובי דבח, שהיה מ"מ, היה לי ויכוח איתו על ה-05, איפה לשים אותו. כי בדרך כלל ה-05 בזחל"ם מקדימה. ואמרתי שזה לא מתאים לקרב הזה, כי הקרב הזה האויב הוא בצד, בתעלה. ואני הייתי שם תמיד מעביר את ה-05, גם כשאנו גומרים סיור צד אחד וחוזרים חזרה על אותו ציר, הייתי מעביר את ה-05 לדופן השנייה, אבל לא קדימה. והוא התעקש על קדימה, ואכן כשירו עליו, הוא היה צריך לצאת ולהתיישב על הדופן של הזחל"ם כדי לראות... אנחנו רואים כאן תמונה של קובי דבח שנהרג בהתשה. ואז צלף פגע בו, ואני רוצה להגיד פה שהעניין של צלפים היה מאוד מאוד חשוב, גם הפגזות. העובדה שכל החיילים קיבלו משרוקיות על הדיסקית. כן. ומי שהיה שומע יציאה, ידע שיש לו 2-3 שניות עד שהפגז נופל. אז זה נותן צפצוף עם המשרוקית, וכולם היו נשכבים במקום, הפגז נופל, ואז קמים. הדבר הזה רדף אותי, כשלמדתי באוניברסיטה, יום אחד מישהו סגר את הדלת, ואני נשכבתי שם, כולם צחקו. אבל זה עבר לי. קובי נהרג, היה בחור יפה, ואני קשור ליורם גאון עד היום בגללו, כיוון שתמיד שם טייפ על המיטה שלו שהייתה לידי, ומשמיע שירים של יורם גאון. הוא לא, זכרו לא ימוש ממני, כל שיר של יורם גאון, מעלה אותו מחדש. קובי מופיע לך בשירים של יורם גאון. כן, הוא מזכיר לי את ואנחנו בהתשה יצאנו משם והחליף אותנו פלוגה מ-401.
פלוגת הסיור של 401. כן. לא, של 14, סליחה, זה היה סדיר. סדירים? גם 14 וגם 401 היו סדירים, הם היו 3 חודשים קו, 3 חודשים עורף. כן, אז אני זוכר את המ"פ שלו, בחור יפה עם זקן כזה, טני גבע, לימים הוא היה מ"פ שלנו ביום כיפור, ואנחנו ישבנו ושמחנו ואכלנו חבילות של כולם ביחד, והוא אמר, לא מבין למה אתם שמחים כל כך, אז אמרנו לו, מה נשאר לנו? או לחזור באוטובוס או בקומנד קר. אבל אנחנו כנראה נחזור באוטובוס, לכן אנחנו שמחים. נגמרה את השעה, אני חוזר הביתה שוב פעם לפלחה, ואני רוצה להזכיר, אשתי כל הזמן הזה טיפלה בילדים, שכנראה היו מאוד דומים לי, כי היו שובבים והיו מתרוצצים, והיה קשה מאוד לגדל אותם, וכל הכבוד לאשתי, שעמדה מאחוריי כל הימים האלה שאני הייתי במילואים. ואנחנו חוזרים הביתה, ואני עדיין סמל ראשון, אבל בתפקיד מפקד צוות. ואני מגיע, מתחילים לעשות את ההכנות, לא עושים הכנה ליום כיפור, אלא מודיעים לנו שאנחנו הופכים לגדוד סיור. אז עשו פשוט מאוד, השלישים ניהלו כנראה את המלחמה, והם פשוט לקחו פלוגות מחטיבות, חיברו אותם לגדודים, ואישרו את החטיבה בלי סיור. והחטיבה הייתה צריכה לקחת את המחלקות סיור, לחבר אותם לפלוגה, ולחפש חבר'ה למחלקות סיור. לא, מה שקרה, גם גדוד סיור 87, המספר שלו נבע למעשה מהמספר של פלוגת הסיור של חטיבה 8. לקחו את המספר הזה של 87, פלוגה 87, והפכו את זה לגדוד סיור. וגם כנראה שפלוגת הסיור היא הייתה חלק נדבך בבניית גדוד הסיור. כנ"ל אצלכם, שלקחו חבר'ה מג'וליס ומכל מיני מקומות, ובנו את חטיבה 279, שהפלוגת סיור של חטיבה 11 הפכה להיות פלוגת הסיור של גדוד הסיור. עשו לנו אימון הקמה בג'וליס, הביאו את כל הקצינים שצריכים להיות בגדודי סיור, ועשו לנו תרגיל מתמשך, מתחיל בג'וליס ונגמר אי שם בסיני. ואתה היית עדיין סמל ראשון? אני הייתי סמל ראשון, אבל בתור מפקד צוות הזמינו אותי גם לאימון הזה. כן. וכמובן היה תרגילים, ניווטים, דו צדדי, כל מה שרק צריך להיות, הרבה טנקים, הרבה אש, וגם התרגיל באבו עגלה, כנראה היה באותו זמן, של צליחה. אני הייתי פעם בתור מפקד סימון, הייתי צריך לסמן מעבר לגשר באזור אבו עגלה, וסימנתי את הציר שמוביל לגשר, ונשארתי להבטחה, ואז בא הכוח ואמר אני צריך לעבור, ומי זה המפקד? אמרתי אני, אז הוא אמר אתה המפקד גם שלנו, ופתאום אני מקבל כוח בגודל של איזה פלוגה, שאני צריך לפרוס להבטחה לאורך הצירים. אני זוכר שפגשתי את ברן, הוא בא לבד לראות את השטח, וראה אותי שמה, כיוון שהוא היה מנירים, והכרנו. אני זוכר שמשפט אחד שהוא אמר לי, הוא אמר לי, אני מתקדם מהר מדי, אני לא מספיק ליהנות מכל תפקיד. אגב, הוא ישב בחסה בתור מג"ד, והחבר'ה קראו לה דרך שנכנסת למשרד שלו, נתיב הל"ה. למה? בגלל שמי שנכנס שווה הולך ל-35 יום. כן, הל"ה. אבל זה הרבה לפני יום כיפור. לפני יום כיפור. בגלל שביום כיפור... עשו הכנה, אבל... כן, אבל ביום כיפור הוא היה כבר... הבולדוזר שפרס את האפר ונפל בפנים, ואריק שרון שראה
גולדה יושבת עם רגליים פתוחות, שם לה את המעיל, וכל הסיפורים שהופיעו היו שמה, והיינו גם שמה בסיפור הזה. עכשיו, לפני, ואני רוצה שבמקביל, צריך להבין, אני עושה טיולי ג'יפים, אני עושה טיולי גמלים. אבל זה אתה עושה בשנות ה-2000, לא בשנות... לא, עוד לפני זה. שהיית בקיבוץ? כן, היינו הולכים ואוספים תרמילים מהמטווח של הצבא, נותנים לגזבר, היה מוכר אותם, מביא לנו את הכסף, היינו הולכים באר שבע, שוכרים ג'יפ, 4 חבר'ה נכנסים לג'יפ ונוסעים להר שגיא, לצניפים, יום שלם קראנו את כל השטח וגם את הג'יפ. וגמלים? מאיפה הגמלים? גמלים גם, גמלים היה קצת לפני זה, התחלנו מיד אחרי הצבא, כולם צחקו ממני, אמרו לא יהיה לך כלום, אני באתי יום שלם, היינו עושים משא ומתן עם הבדואים, ורצינו, כל אחד רצה ללוות את הגמל שלו, אז הם רצו איזה 5 בדואים לבוא איתנו, אז היה בדואי אחד עתיק שאחר כך הלך איתנו תמיד, אז הוא הלך ואמר לבדואים שאנחנו כנראה הולכים לפטרה, אז כל הבדואים בחרו והוא נשאר לבד. פטרה אצלך בינתיים זה רק דיבורים, בפטרה לא היית. לא היית. לא היית, בסדר. אבל דיברתי. אבל דיברת, וחמתך דאגה לך למפות. היה לי מפות. אבל שום דבר לא יצא מזה. כן, אבל אתה יודע, אז היה הסלע האדום שרו, זה היה... אריק לביא כן, אבל תכננתי ללכת, אבל... לא כל התוכניות מצטברות. בסדר. אוקיי, אז עשיתם אימון הקמה במאי 73. כן. הלאה, מה קורה אז? אני זוכר שאחר כך עשו אימון. איפה היה הימ"ח שלכם, אתה זוכר? אני יודע איך היה ביום כיפור. יום כיפור, ודאי. אבל לפני זה, כלום. עשינו אימון גדוד בצאלים, ואני זוכר שגדעון מדן, שבא המג"ד, עשה אימון, אמר, תעשו את האימון כאילו מחר יש מלחמה. אני זוכר את המשפט שלו, כי אמרתי, איך עושים את זה? הכרת את גדעון מדן מלפני כן? כן. הוא פחות או יותר בן מחזור שלך נראה לי, נכון? לא בדקתי. יליד 38. כן. יליד 38 זה... היינו במקביל איפשהו, כל אחד באזור שלו. אבל נפגשנו והוא מג"ד, ואנחנו ביום הגיוס. ביום הגיוס אני בצהריים בשבת, השכן אומר לי, תפתח את הרדיו. אמרתי, יום כיפור אין רדיו. אמר, לא, תפתח. ואתה בקיבוץ? בקיבוץ. אני שומע... והיית בטח בבית כנסת, כמו שאני מכיר אותך. כן, בבית כנסת העתיק של נירים. כן. אשתי עבדה בבית ילדים, ואני מהר שמעתי שיש מלחמה, אמרתי, בטח יקראו לנו. מתי זה היה? שבת, ב6 לחודש. ברור, אבל מתי בשבת? בצהריים, ב2 בצהריים. ב2, שהתחילה מלחמה ממש. ממש, ברגע מלחמה, ברדיו. לא הייתה לכם איזו ידיעה מוקדמת, לא קיבוץ, יש כל מיני חבר'ה צעירים, סיירות, לא היו גיוסים בבוקר, לא שמעתם מכוניות בכבישים, שום דבר? שום דבר. לא כיפור. ידעו שאני אוהב את הצבא ואוהב את זה, אז השכן עוד שמע לפתוח את הרדיו, אמר לי, תכין תיק ותתחבא, אני אגיד לכולם שקראו לך. ובאמת קראו לי כמה לפניי, ואני שמתי תיק תחת המיטה, שאשתי לא תראה, ואז אחרי הצהריים הגיע אוטובוס. הגיוס היה ברדק אחד גדול, למה הוא הגיע, לקח אותי ונסע לניר יצחק, שבדיוק כיוון הפוך. כן. בניר יצחק אמרו לו שמי שצריך לעלות על האוטובוס, לקחו אותו דחוף לסעד, לחתן אותו ואת החברה כי היא בהיריון. אז חיכינו שמה 2 ואכלנו, ואחר כך נסענו לעוד יישוב ועוד יישוב, בסוף הוריד אותנו בפלוגות. אתה מדבר בעיצומו של יום כיפור עצמו, ב6 לחודש. 6 לחודש. כן, אחרי הצהריים. וכבר לילה, ואנחנו מגיעים לפלוגות, ומביאים אותנו לג'וליס. איפה היו הטנקים של
של גדוד 279? אין לי מושג. אני יודע דבר אחד, שהגדוד אמרו לנו שהוא עם הציוד הכי טוב בצה"ל. אבל חטיבה 7, שכידוע ישבה במחנה נתן וקיבלה, הם החליטו לעלות לרמת הגולן, אמרו להם תתכוננו, אבל אז המח"ט החליט להביא את השני גדודים ממחנה נתן, בדרך הם בזזו, מה שנקרא, השלימו ציוד, וכיוון שלנו היה ציוד חדיש, אז לקחו את המקלעים. ואיפה היה הציוד שלכם? באיזה מקום? בג'וליס. בג'וליס. והגיעו הטנקים, המובילים, עמדו, התחילו לצייד אותם ולחמש אותם, ואנחנו את הג'יפים ואין מקלעים. אז אומרים לנו, תלכו לשולחנות הלימוד, יש שם מקלעים ללימוד פירוק והרכבה. של בראונינג. בראונינג 03. כן. ואז אני שמתי את הבראונינג 03, ידעתי שני דברים, אחד שהוא לא יירה, ושתיים שאני משיג מג, מה שלא יהיה. כן. ובלילה אנחנו יכולים הוראה להתחיל לנוע לסיני. הטנקים על מובילים ואנחנו על נוסעים אחריהם. מגיעים לפני בלוזה, כנראה קטיה, לא יודע מה. רגע, איך בסופו של דבר הגעתם? אני מבין שהייתה בעיה והטנקים למעשה נעו על שרשראות. טנקים לא נעו על שרשראות, נעו על מובילים עד קטע מסוים, שבגלל שהכביש היה חסום או משהו כזה. בתוך הארץ? לא, בסיני. כן. כבר היינו בסיני, רחוק. עברנו את אל-עריש אפילו. והדבר הראשון שאני רואה בבוקר, יושבות 15 בנות חיילות על איזה גבעה ליד הכביש, ובוכות. ומחזה מזעזע, ואני בא אליהם ואומר, בנות, למה אתן בוכות? אז אמרו, אתה לא יודע מה עבר עלינו. אז אמרתי, ספרו. אז אמרו שהם באו מחצב. חצב זה מחנה של חרמש, 3 קילומטר דרומה מבלוזה. אני מכיר את זה, כן. חצב זה בדרך בין רפידים לבלוזה. כן, ואז את החיילים לקחו למוצבים, את החרמש, ונשארו פלוגת מפקדה ובנות. ואז מגיע קומנדו. קומנדו תכנן לעשות מערב לכוחות מילואים שיגיעו, ואז הם יורים מעל המחנה. ברגע שהם יורים מעל המחנה, לפי הסיפור של הבנות, החבר'ה במפקדה ברחו לבלוזה, והם אחריהם בצעקות ובכי ברחו ממחנה, ובבלוזה אף אחד לא היה, אז הם פשוט מחכות שמישהו יגיד להם מה לעשות. ואנחנו מגיעים לבלוזה, וגדעון קורא לי, תבוא איתי, אני בא איתו, ואז יוצא אלוף משנה ואומר, אני זוכר את זה כמו היום, שאומר, רוצו אם אתם רוצים להרוויח עוד מלחמה. ובאמת חזרנו לטנקים ועלינו, ואגב, ברגע זה אני רואה בזווית העין עמדת נ"מ, ההבטחה שלי מקודם, ואני שולח את הבחור איתי בג'יפ, צביקה, אני אומר, צביקה יש שם מג למעלה. ואני המלצתי לצביקה על צל"ש. לא בגלל שהוא גנב את המג, אלא בגלל שהוא לא שכח את הקנה רזרבי. קיצור, המ"פ מסתכל פתאום, רואה עמוס יושב בשקט ובשלווה על הג'יפ עם מג. איפה? אמרתי, שמה. קיצור, יוצאים להתקפה. הטנקים יוצאים קדימה, רצים להרוויח מלחמה, חוטפים אש, אנחנו באגפים, עושים הבטחות אגב ותצפית קדימה. באיזה גזרה בדיוק זה היה? בלוזה. בין בלוזה למרתף, לקנטרה. כן. זה היה אחרי מרתף, אני חושב, שמה. ואז אחרי נפגעו איזה 2 טנקים, אני חושב, וגדעון אומר לנו, תיכנסו לחניון לילה פה. זה היה בין מרתף לקנטרה. והוא קורא לי לטנק שלו ושואל אותי איפה אנחנו בדיוק, תראה לי. אז אני מראה לו מה אצבע. אז הוא מדווח לבלוזה איפה הוא נמצא. אז צועקים לו בקשר,
תיסוג מהר אחורה, אתה בתוך השטח המצרי. ואז אומר לי פקודה להוביל את כל הטנקים לא דרך הכביש, אלא דרך השטח. נוסעים אחורה, מגיעים למרתף, מתמקמים במרתף. דבר שני, אנחנו מקבלים שיש שם, בתוך הטנק שנפגע, יש גופה שהיא כבר יומיים שם, זאת אומרת היא נפגעה עוד קודם, ולא הצליחו להגיע כי היא יושבת בתוך השטח המצרי. מארגנים מכוח, אני בתוכו. טנק שלכם? מה? טנק של 279? לא, של 9. או גדוד 9, כן. כי אנחנו השתלבנו עם שרידי תכף אני אגיע לגדוד 9. גדוד 9 של יום טוב תמיר. כן, יום טוב תמיר, ואני מגיע לבלוזה לקבל טנקים, גם לנו היה נפגעים, ואמרו לי, תיגש, זה הסמג"ד צוק. צוק בוסתן. כן. אני בא לבן אדם צוק. צוק סמג"ד של 9? כן. והוא הולך איתי לתוך בונקר. אני רואה שם איזה 5-6 חיילים שוכבים, והוא אומר לי, זה גדוד 9. אני לא אשכח את זה. ואני מתלבט, כי אמרו לי להביא טנקיסטים, אני רואה פה כבר חבר'ה. ואז אני אומר, מי רוצה לעלות על הטנק להמשיך להילחם? אז קמים 2. אני מעלה אותם לג'יפ בתור נוספים. אחד מהם, אני רואה שהוא רואה את כולו. אני בג'יפ נוסע לאורפית שלנו, ואומר, קורא לרס"ר, ואומר לו, תטפל בבחור הזה, עד שהוא לא יהיה בריא ויחייך, אתה לא נותן לאף אחד לקחת אותו לקרב. ובאמת, לימים, באל-עריש, במזללה של אל-עריש, בא אליי סמל הראשון עם חיוך, הוא אומר, אתה לא מכיר אותי? אמרתי לו, לא. הוא אומר, אני זה ש... הייתי בהלם, קרב. הוא נראה טוב, הוא חיי, ואני שמחתי על הרגע הזה, ואת השני, הוא נכנס לטנק, אני לא יודע מי זה היה, ועד לילה אחרי זה אמרו לנו, צריך לחלץ פצוע. ואנחנו מנסים לחדור לתוך השטח המצרי עם הג'יפים עד נקודה מסוימת, משם אנחנו הולכים ברגל, היה גם הסמג"ד איתנו, והיה מוקי שהיה אחד הקצינים, היה עוד מישהו, ואנחנו מגיעים לטנק הפגוע, ומוקי עולה למעלה, מוקי ישבי, אחותו נשואה לכוח צביקה. כדי שנדע מי מביא. ומוקי ישבי בתור טירון כבר קיבל בסיירת 7, ב6 הימים קיבל צל"ש. הוא היה מקיבוץ לוחמי הגטאות? קיבוץ מעוז חיים. כן. וכמה שאני יודע, הוא זה שנראה הכי פחות קיבוצניק, הוא נשאר בקיבוץ. אבל איש יקר וחשוב מאוד, איתו התחרנו תמיד בניווטים ובכל הדברים. הוא נכנס לטנק ומוציא דרך הסרבל את הגבייה, ואז אומרים לי, תביא שק שינה, אני מביא את השק שינה שלי, ואז מכניסים את הגופה לפנים, ואז הסמג"ד מוציא לורד ואומר לי, תכתוב על השק שינה, דוד תחן. פה חטפתי זץ. שהדבר הזה הפך פתאום לבן אדם, למישהו. עד היום אני מחפש את השם שלו וקורא, והוא נשאר אצלי לזיכרון תמיד. על הרגע שחילצנו את הגופה שלו. יום אחרי זה קוראים לי ואמרו לי, תוביל טנק לאחד המוצבים, נדמה לי אורקל או לא יודע, אחד המוצבים שנמצאים בין קנטרה לבודפסט. ובא טנק ומפקד הטנק אומר לי, תוביל אותי למה אני לא יודע לאן לנסוע, ואמרתי לו, סע אחריי. על מה אתה היית על ג'יפ? עם ג'יפ אחד. כן. והוא נוסע אחריי ואני מרגיש בטוח. יש לי טנק. יש טנק? טנק עם תותחים ואני מגיע
עד לכביש שנכנס למוצב, ואני אומר לטנק הזה, זה המוצב, אז אני אומר תודה רבה לך, ונפרדו דרכנו, עכשיו אני חוזר חזרה, את הדרך הזאת שחלקה היא בתוך השטח המצרי. ובלי טנק כבר. בלי טנק. ועכשיו אני מתחיל לשקשק, אומרים, נכון? ככה אומרים. כן. אני, נשק על הברכיים, טעון ולא נצור. מי היה איתך בג'יפ? היה 3 חבר'ה, אחד עמיצור מאשקלון וצביקה מ... לא, במספר אנשים, הייתם 4 איש. צביקה 3. איש. וצביקה זאת יופיע השם שלו עוד פעם. ואני חוזר חזרה, ומה זה משקשק? זה לא מילה, אני מחכה לרגע, ואני יודע איך נפצעים, ואני יודע איך מקבלים רסיסים ומה זה, ואני מגיע בסוף, ופחדתי בכוחותינו. ואמרתי, אני לקראת הסוף, כשנסענו בלי אורות כל הזמן, עכשיו אני מדליק אורות. מדליק אורות וכל הסימנים שזה אנחנו. ויום אחרי זה... אבל אתה גם הופך להיות מטרה מוארת. כן, אתה לא יודע, איך אומרים, לימים כאשר הייתי מספר לאנשים על הישרדות, על חזרה משבי או דברים כאלה, התחמקו. אני גם לימדתי בקורס טייס את החמיקה מאויב, אז הייתי אומר להם שהחלק של לחזור לכוחותינו הוא בעייתי ומסוכן מאוד, וצריך לחשוב אותו טוב מאוד. עוד משימה שאני מקבל, אומרים לי, אתה צריך לחדור לבד, אתה לבד עם מכשיר קשר, לתוך אזור קנטרה, ולכוון את האש ארטילרית. להיות קטק. קטק, אבל הקטק יושב מאחורה, בטנקים. ואני הולך ברגל בתוך הוואדי ומגיע קרוב לאיזה דיונה, ויש שם שיחים ענקיים, ובמקביל לכביש, בערך 200 מטר מהכביש, שהולך לקנטרה, ואני נכנס לתוך השיח, ואני מדווח, ואני בקשר גם עם המג"ד גדעון. ולא חששת? לא חששת? לא, אני בקשר, הוא... אני שואל אם לא חששת, לא פחדת. לא, אני לא כמו יום קודם עם הג'יפ ההוא, שם פחדתי באמת. ולמה כאן לא? אני לא, כל משימה... לבד אתה? לבד, נכון, הג'יפ מאחורה. באיזה מרחק היית מהאנשים? מהג'יפ שלנו? כן. בערך 100 מטר. הוא נשאר מאחורה, אני הלכתי ברגל ונכנסתי לשיח בזחילה. והתחלתי לתווך והיה נחמד מאוד. ופתאום אני רואה משאית שלנו שנוסעת על הכביש רוחב, ובמקום לפנות ימינה לבלוזה, פונה שמאלה לקנטרה. ואז אני אומר לגדעון, אני הולך לעצור את המשאית, היא נוסעת הפוך. ואז אני זוכר גדעון צעק, לא דיבר, צעק, אל תזוז מהמקום, אל תזוז, אתה שומע? זה פקודה. ואני מתלבט ואני רואה את המשאית נוסעת. במקביל אני רואה שראו את זה עוד אנשים, ג'יפים מהפלסר של חטיבה 11, שישב צפונה ממרתף, ואני רואה ג'יפ טס כמו מטורף, והנהג לבד, אין אנשים על הג'יפ, והוא עם היד מחזיק בהגה וזורק ציוד. זורק מפות, זורק נשק, לא יודע מה, זרק דברים, ואתה רואה ג'יפ נוסע ככה אחרי המשאית, רודף על הכביש אחרי המשאית. ואז אני רואה אותם מגיעים, הוא מגיע קרוב למשאית, ואני שומע יריות, ומה שמתברר זה ככה, את הנהג הם תפסו ולקחו בשבי, הג'יפ הזה נהרג, הבחור שנסע בג'יפ נהרג, מנחם משהו, הוא קיבל צל"ש, דרך אגב על זה. ואני הייתי בהלם קצת שעוד רגע אני הייתי במקומו. ולולא גדעון... לא הבנתי, אז מי נהג במשאית? אזרח.
היו לוקחים משאית, ממלאים אותה בתחמושת, שמים נהג, ואומרים לו תיסע לשם. כן. הוא היה נוסע, פורק את התחמושת וחוזר חזרה. אני זוכר שהצבע שלו היה כתום, ליילנד או משהו. והוא התבלבל, במקום ימינה פנה שמאלה. הסוף שהוא נפל בשבי, המנחם הזה נהרג ואני נשארתי בחיים. ולקראת ערב אני מתחיל לחזור חזרה. מתי זה היה? באיזה יום במלחמה, אתה זוכר? אני לא זוכר. אחד הימים, נגיד שבוע, לפני 14 לחודש. לפני... 14 היה התקפת נגד שלהם. לפני הקרב הגדול, קרב השריון הגדול, ב-14 לחודש. כן, ואני רואה, אני חוזר חזרה לג'יפ, ואז הם כנראה גילו אותנו, והם מתחילים לראות, להפגיז אותנו, ואני עולה על הג'יפ, עמיצור הנהג, אני רואה שהוא מסתכל, העיניים יוצאות לו ממש ככה, והוא מסתכל על השפתיים, ואני שומע את היציאה, ואני אומר, קפוץ! וקופצים מהג'יפ, פגז נופל על ידינו, בחולות הפגזים פחות הרסניים. כן. וברגע שהפגז נופל, אני אומר, קפוץ, קופצים על הג'יפ, נוסע עוד מטר ברוורס, אמרתי לו, רוורס, אל תחליף הילוך, והוא מסתכל על השפתיים ממש, מתי אני אומר, קפוץ, מתי זה, ממש ראיתי אותו, עד שהתרחקנו מהם וחזרנו חזרה. 14 לחודש נתנו לי לעשות תיאום כוונות. הטנקים, היינו 10 טנקים, עמדו במרתף ועמדו בעמדה אחורית, מה שנקרא, אפילו לא בתצפית, אנחנו היינו תצפיות. מה זה 10 טנקים? איפה כל יתר הטנקים? רק 10 בגדוד, סיור. בהמשך, היה שם עוד יום אחד שאמרו לנו שהולכים לתקוף את פורט סעיד. כן. לא, אבל מה היה מבנה גדוד הסיור, אתה יודע? כן. איך הוא היה בנוי? היה פלוגת חרמש. כן. פלוגת טנקים. פלוגת חרמש של זלדות? כן. כוח במבה. סליחה? במבה. כן. שמעת את השם בטח. גורן. גורן, שלמה גורן. כן. גן שמואל. הוא היה... הוא מרחובות היום. עכשיו ברחובות. כן. הוא אמר לי פעם שהוא בא לקיבוץ, אז הוא הולך ללוח מודעות לראות מי מת, שיהיה בעניינים. גם אני דיברתי איתו לפני מספר רב של חודשים, שהוא רצה להתראיין, אבל בסוף עדיין זה לא הבשיל. אז אתה אומר שהייתה פלוגת חרמש, שזה במבה? זה במבה. ופלוגת טנקים אחת? עכשיו, במבה הזאת, כל הזמן נתנו להם, ראו בגדוד ציור מאגר של כוח, לא להשתמש, לא ידעו איך להפעיל אותו. לא ידעו להפעיל. כלום, וגם כשהגדוד שלנו עמד הטנקים במרצה. לא, אני רוצה אבל להבין, הייתה פלוגת חרמש, הייתה פלוגת טנקים אחת? כן. זה הכל? זה הכל, בג'יפים. בג'יפים, זאת אומרת, היו של פלוגת ג'יפים, שזה הסיור? כן, 12 ג'יפים. פלוגת טנקים ופלוגת חרמש. כן. ופלוגת הטנקים, כמה טנקים היו בפלוגה? 10, 11. וגדעון היה על טנק? גדעון בדלס? היה טנק, כן. לא רק היה לו טנק, היה דלת 10. 10 דלת. היה לו גם ג'יפ. היה לו גם ג'יפ. לא. אתה לא תנחש. חתול. יש לי תמונה. יש לי תמונה. לגדעון, הוא לא סיפר את זה ברעיון שלו, היה לו חתול בג'יפ. אני לא יודע איך הגיע החתול לג'יפ, אבל כשהטנקים עמדו, החתול היה יוצא, עושה את מה שעושה וחוזר חזרה לטנק. וקראנו לו 10 דלת. כן. לא, מעניין, בגלל שזה כנראה מבנים שונים. בגדוד סיור 87 היו 4 פלוגות, שאחת מהן הייתה פלוגת ג'יפים, ו3 פלוגות היו פלוגות מעורבות. 7 טנקים, 7 נגמ"שים.
ולכן המבנה אצלנו בגדוד היה שהמג"ד היה איש טנקים, הסמג"ד היה איש סיור. צביקה אבירם היה הסמג"ד, הוא היה איש סיור. ובפלוגות המ"פ היה איש טנקים, הסמג"ד היה איש סיור. זאת אומרת, מבנה שונה לחלוטין בין 279 לבין 87. אני חושב שלא הרבבו, לא הספיקו, מהסיבה שפעם אחת לקחו נגמשים של במבה לשקד, שהיו צריכים לעשות פשיטה לכיוון... אני חושב שהסיבה היא אחרת. יכול להיות. בגלל שהגדוד הוא לא היה ארוך ובאופן פרוביזורי, שפרצה המלחמה, נתנו לגדעון מדן לאסוף מספר כלים, ועם זה יצא, זו הייתה הגדרה של הגדוד. לפני גדעון היה משה גלילי, לימים הוא היה מג"ד שלי ביחידה אחרת, אבל ואז אמרו, צריך איש טנקים. ואז החליפו משה גלילי, אז הוא בא, קפץ לאחד הג'יפים שלנו, כי הוא רצה להיות במלחמה. וגדעון היה מג"ד. אז זה סיפרת על החתול, ובסדר, אפשר לשאול את גדעון. גדעון אגב לגבי איש טנקים, הוא היה איש טנקים די צעיר יחסית, משום שהוא עשה... מבחינתי הוא היה איש טנקים. לא, מעולה, לא, הרבה אנשי טנקים, הם במקור באו מחיר ומסיור במקומות אחרים. אני פשוט זוכר את גדעון שאני הייתי ב-184, אז הוא ב-72 היה מ"פ מוסב ב-184. כן, אבל בסדר, הוא היה איש טנקים. כן, מבחינתי היה איש טנקים. קיבלתם את מה שצריך. כן, אז מה קרה ב-14 לחודש? לפני 14 לחודש עשיתי להם תיאום כוונות. מה זה נקרא? לקחנו נגמ"ש אחד, שמנו אותו ב-1200. כן. הוא עמד ככה, מול הטנקים הפנו אותה. הייתי מוריד טנק מהעמדה. כן. לא עשו תיאום כוונות. והייתי שם לו כזה צינור עם צלב. בורסייט. על הקנה, והוא היה מכוון לנגמ"ש בפינה, והיה בודק שהתיאום נכון, מזיז. היו אז שתי אפשרויות. האפשרות, הדבר הקלאסי ביותר, שאנחנו היינו עושים בדרך כלל בסדיר, היינו לוקחים שני חוטים עם גריז, שמים יוצרים את הצלב על הקנה של התותח ומכוונים ל-1200 מטר. אבל גם היה מכשיר שנקרא בורסייט, שבאמצעות הכוונו, מישהו עמד על שרפרף, כיוון את התותח בהתאם. בגלל זה, בפעולה מוצלחת ב-14 לחודש, גדעון, אני זוכר שאמר לחבר'ה, אתם לא עולים לעמדות עד שהם לא יגיעו 800 מטר מאיתנו. ואז עולים ויורים מהירה. כן. ואנחנו היינו התצפית של הטנקים, המתח היה גדול מאוד. אחר כך, אחרי שנפגע נדמה לי... זה למעשה 14 לחודש, זה תחילת המפנה. כן, 36. למעשה המצרים קיבלו מכה מאוד גדולה. ואז הטנקיסטים אמרו לי, שני טנקים שהורדנו, זה בשבילך בגלל שעשית את התיאום. כן, אגב, אבל הסיפור שכולם מספרים על כמה טנקים הורידו, אז המספר הוא הרבה יותר דמיוני מאשר המספר היה בפועל. לא ספרתי, אני אלך את האמת, מה שאני ראיתי, שהטנקים יצאו... אבל הורידו הרבה טנקים. כן, פריסה רחבה, חטיבה. אז זה אין ספק. פריסה רחבה, וככל שהם התקרבו, הם הצטמצמו, גם ככה שזה היה קל. אבל ההחלטה שלו, 800 מטר, זה היה מצוין, לא יודע. אני לא יודעים מה לעשות איתנו, שולחים אותי לכיוון גשר, לא יודע, לא זוכר את השם שלו, שמסתובב, גשר כזה. פירדן. הגשר של יד קנטרה. כן, דרומה מקנטרה. פירדן לדעתי. ואני בא לשם, במצרים יורים, וכאילו אתה נכנס לשדה קרב כמו ברווז,
ואני נכנס לאיזה אבל אתה מדבר על המצרים שהיו בגדה המזרחית. כן. ואז מגיעה חטיבה חדשה, אני לא יודע איזה חטיבה, אני יודע שמפקד החטיבה, קוראים לו צבי מן, נדמה לי, בחור עם זקן, והוא בא אליי ואומר לי, איפה המצרים? אז אני אומר לו, פה על הגבעות, כאן על הגבעות. אז מה אתה עושה פה? נתן פקודה לסגת אחורה, ובא כנראה באיגוף אחר. בדיוק אני מקבל הודעה שיש פעולה על פורט סעיד של השייטת. ואני מגיע, אמרו לי, אתה צריך להוביל טנקים, 3 טנקים או 2 טנקים שלנו, שהם צריכים להתחבר לבודפסט ומשם לירות בזמן שהשייטת עם סירות באות לפורט סעיד. ואתה בא לחוף הים, קודם כל לראות ים זה יפה. דבר שני, אתה רואה איזה 90-100 סירות זודיאק, ובפנים יושבים אנשים, בכל סירה כזאת יש מקלע, ופתאום מגיע כרמל, קופץ, נכנס מקום בין העצים שם, ויוצא, אז לא ידעתי, היום אני יודע שזה היה וילנאי, וילנאי היה קצין גם פיקוד מרכז. ישב ויש מלחמה והוא לא עושה כלום, הוא שמע על הפשיטה הזאת, אז הוא בא עם הכרמל. היה משועמם. ואז הוא מראה לנו מתחת לשטיח, הוא שם את המפתח של הכרמל, הוא אומר, אם אני לא חוזר, יש לכם כרמל. והוא רץ לאחד הזודיאקים, תופס שרשרת, שם על הצוואר, ואני זוכר שהוא רב עם הבחור. כי הם רבו שם כנראה. אנחנו מביאים את הטנקים קרוב לבודפסט, ואז אומרים לי שאנחנו מתכוננים לצליחה. להיכנס לתל, מתחיל העניין של הצליחה, אתה שומע את זה, ואז מודיעים שאנחנו צריכים להתכונן ולרדת דרומה. והפקודה הייתה... דרומה זה לכיוון המרכז. כן. כיוון הגזרה המרכזית. ציר לקסיקון, אני יודע ככה. כן. ואני מוביל את הטנקים בלילה, וגדעון אומר לי, אל תיכנס לצומת, הצומת מופגזת. אתה מגיע 500-600 מטר לפני הצומת, חותך שמאלה ומתחבר לכביש. מה זה אתה מוליך? יש לו מפקד לפלוגת הסיור, לא? אני ג'יפ ראשון, כל פעם שצריך להוביל לנווט, לקחו אותי. אוקיי. אני ראשון מגיע, ואני מגיע 600 מטר מהצומת, פונה שמאלה, ואז אני רואה שאני כאילו נמצא בתוך תבנית של ביצים. משפחים. כן. בשנייה אחת אני מבין את העניין, תופס עמד ונותן פקודה לכל הגדוד לחזור לכביש. אני חוזר לכביש, כל 3-4 כלים שאחריי היו, חוזרים לכביש, ואני נוסע ישר לתוך הצומת. ואני מגיע לצומת, נפתחת הפגזה, מה זה, הכל רעד, אבל שם איפה שהייתי קודם. ואני נוסע לי בצומת בשקט, מתחבר לכביש, והם מגיעים לטסה. גדעון אומר לי, תמצא מקום לחניון לטנקים. ואני רואה ירוק, אתה יודע, בכל המקלחות, לא היה ניקוז, אז הביוב זרם לחולות. ושם גדל העשב. ומקלחת לא עשינו כבר איזה. אני יוצר שם בדיוק על יד הביוב הזה, וכולם קפצו להתקלח ואני יודע מה. ואנחנו ממשיכים, מגיעים מול גשר הגלילים, לא מול, אלא על הכביש, גשר הגלילים פה, הכביש הולך ככה ויש דרך שהולכת לפה. ואז אומרים ג'יפים לא נכנסים. אני זוכר שראיתי את השורה של הטנקים שלנו שורפים, זה החזיר אותי יותר לקרבות. ואז גדעון קראו לי בקשר 70 זין, החבר'ה קוראים לזין של 70, לא חשוב.
ואומר לי, בוא תוביל אותי לגשר הגלילים. ואני עם עוד ג'יפ אחד נוסע לפני הטנקים ומוביל אותו. הג'יפ השני נופל לתוך משפך של פגז, ואני אומר לו, צועק לו, כשתצא תחבור אליי. ואני ממשיך לבד עם הטנקים. לא ידעתי מה זה גשר גלילים. אני זוכר שבאימונים הבולדוזר היה מיישר את הסוללה, אבל לא, זה נפל למים. ואני עולה סוללה למעלה, בדרך קופץ איזה קצין משטרה צבאית, ואומר לי, תוציא אותי החוצה מפה, מהר. אמרתי, תלך ברגל. והמשכתי, אני עולה בסוללה ונופל לתוך התעלה, אתה יודע מה זה, לגובה של איזה 20-30 מטר. אני אומר רק שאני אצא מפה חי. ואני אומר לנהג, תישאר בשני, אל תחליף, גז נמוך, תיסע, נוסע, ואני מגיע לעלייה. ואז אני אומר, יא ביי, אם אני אעלה את זה עם הג'יפ. ואני עולה את זה עם הג'יפ, ואז אני זוכר שאמרתי, הירידה הזאת, הטנקים, עלה לי בראש שהם יכולים להתקע עם הקנה, אני לא איש שריון. כן. אבל בקשר צעקתי, תותח על כתף שמאל. אני לא יודע, עשו, לא מניתי. אגב, בבלוזה דחפו לי לג'יפ גליל מפות. אמרו לי, תחלק לטנקים, אבל לא הזמן, לא היה מתי. אני נשארתי עם הגליל, מצאתי איזה קובייה אחרי הגשר גלילים, כל לילה. בדיוק כשהטנקים יוצאים מהגשר, אני עומד על הקובייה, מוציא מפה, מגלגל אותה, נותן אותה למפקד טנק, וככה חילקתי למפות, אני לא יודע אם פתחו אותם או לא, ואנחנו ממשיכים, עוברים דרך פאיד לג'ניפה, ושם יש איזה בסיס נ"מ או לא יודע מה, שמקבלים פקודה להסתער כולם עם אש חיה, אנחנו יורים על כל הדברים שם. בחור על ידי נפצע, וראיתי פעם ראשונה שראיתי שתוקעים לו מזרק בריאות, להוציא את הנוזלים, אז באו לפנות אותו, ואנחנו ממשיכים. אמרו לנו, תמשיכו בכיוון הזה, אני בעצמי לא יודע על המפה איפה אני נוסע, ואני רואה שבגלל האש וכל הזה יש נתק מהגדוד. אני וטנק נשארנו לבד. הג'יפים שלנו, הטנק, ואנחנו נוסעים, מגיעים לפרח, פרח זה בסיס טילים. במפה הוא מופיע כמו פרח. כן. אז לא זוכר את המספר שלו, ופתאום אני רואה מאות, אלפים, לא יודע כמה, מצרים שבאים עלינו. כמובן מגיע נגמש עם מלא מצרים גם עליו, בכיוון שלנו ממזרח למערב. כנראה שאחר כך בדיעבד, אני יודע שזה היה נסיגה של איזה כוח, ואתה נותן פגז ומעיף את ה-BRDM הזה, אנשים כמו פרחים ככה עפים ממנו, ואנחנו נוסעים לתוך הפרח הזה, הבסיס טילים, בתחתית למטה יש בונקר עצום של הטילים, בונקר גדול, ואנחנו מתחבאים בפנים. הבסיס לא היה מאויש? לא. ואני רואה את המצרים עלינו, מה אני אעשה? ואז אמרים לי, תיצור קשר עם הארטילריה, ואני מתקשר לארטילריה שלנו, מבקש שיתווכו אותי את הפרח הזה וזה, והוא יורה פגזים עלינו, ואני שמח מאוד שהוא פוגע ויורד אבק עלינו, ואני אומר לו, תרשום כמטרה, נגיד לך מתי להפעיל את האש. בינתיים אנחנו מתארגנים כמה חבר'ה בפתח, שאם יבואו מצרים, מה אנחנו יכולים לעשות להם? אם אנחנו נראה, יבואו אחרים להילחם, אנחנו מגיע מצרי ראשון, נכנס לבונקר, תופסים אותו באיזו תפיסה,
קושרים אותו, זורקים אותו בפינה, מחכים לשני. ככה חיכינו בלילה, כנראה המצרים הבינו שיש שם כוח שלנו ועקפו אותנו מהצדדים. בבוקר אנחנו יוצאים, הכוח אומר, אנחנו עוד מעט מגיעים אליכם, אני מסתכל דרומה, אני רואה פלוגת טנקים מצרית הולכת להסתער עלינו. אתה יודע, חסר אונים. אגב, כשהיינו במרתף, אז הייתה אמרה, שאלנו מי יעצור את המצרים. אז אמרו לנו הסורים שיגיעו לפתח תקווה, יעצרו את המצרים. אבל עכשיו אני עולה בדעתי, כי אני רואה פלוגת טנקים ואין לי מה לעשות, אני לא יודע מה לעשות, אבל לברוח לא חושב לרגע. מחכים, הם מתקרבים, כשהגיעו קרוב לכמה מאות מטרים איתנו, מגיע רביעיית סקאיוקים. עד אז, דרך אגב, היינו מקללים את חיל האוויר, כי הם לא התעסקו בסיוע לכוחות חי"ר. חיל האוויר לא יכול להגיע בגלל הטילים, כל זמן שלא סיכלו את הטילים, החיל האוויר היה מנוע מלזה. הטילים קורפו את הכנפיים של המטוסים. כן. ראינו רביעייה של סקאיוקים, היו באים עושים תרגיל קלע. אחד היה בא, כאילו צולל לפני המטרה, עולה למעלה, מתהפך ויורד על המטרה. ונופל. 1, 2, 3, לרביעי צעקנו, אל תיכנס, הוא נכנס ונפל גם. ואז מגיע סקאיוקים וזורקים פצצות על הטנקים, והטנקים מסתובבים ובוכים. ואני נשם לרווחה. אני אומר נשם לרווחה כי לא היה לי חששות וכלום, אבל... ואז אמרו לי, תרד לכביש, תעשה חסימה שם. אני יורד עם הג'יפים לכביש, אני אחסום, אני רואה חביות זרוקות, אני מגלגל חביות, מעמיד אותם, זה הקילומטר 101. ועכשיו יש שם מחלקת צנחנים, לימים התברר לי שאספו אותם במאגר שלא משובצים לשום דבר, ושמו אותם שמה, ומצד שני מהכביש מגיע שיירה עם אוכל, עם ג'יפ בראשה, מצרית. ואז מגיע הבריגדיר הזה עם הג'יפ, והחבר'ה רואים את השיירה, המצרים שנשארו בבונקרים, רואים את השיירה, מתחילים לרוץ לשיירה. כמובן הצנחנים יורים, הבריגדיר הזה רץ אליי ואומר לי, תגיד לי להפסיק לראות, אני אביא לך אותו. אז אני אומר למ"מ, תפסיקו לראות, כל המצרים האלה, זה 15-20, רצים לשיירה המצרית, ואז אני רואה את הבריגדיר, יושב, רושם את השמות של כולם, מסדר אותם בשורה, מביא לי, קח אותם בשבי. אני המום. מה זה, מצרים להביא לי שבויים? חוץ מזה, מה אני אעשה עם השבויים? ואני מתקשר לאוגדה, מדווח להם, אומרים לי, נשלח לך מסעית, שלחו מסעית עם נהג. 15-20 מצרים עלו עליו והוא נסע איתם. יכלו להרוג אותו בדרך. אבל זהו, התחיל הסיפור של ימה 101. והבריגדיר הזה בא וכועס עליי והוא למחרת גם בא וכועס ואומר... למה הוא כועס עליך? שהוא רוצה להעביר את השיירה עם האוכל לארמיה השלישית. ואז הוא אומר לי, אני אראה לכם מחר, זאת אומרת ביום השלישי, שאנחנו מתכוונים ברצינות לשלום. גמר לי במלחמה. הוא צועק עליי, מה אתה חושב, שרק אתה לא רוצה מלחמות? רגע, הייתה כבר הפסקת אש? הייתה כבר הפסקת אש? לא, אין הפסקת אש. אין. עדיין אין. אין. והוא עומד עם השיירה עם המזון פה, שבועים שלחתי פה, והוא בא גם, והוא היה מסכן רעב, לא היה לו מה לאכול, כי בשיירה התברר יש רק פיתות ולימונים.
ואז מארגז הוא רואה שאנחנו מוצאים אוכל וממתקים, והוא בא להגיד, יש לי תמונה שלו פה. היה לנו במשפחה חבר שהוא היה שבוי, תייר שבוי, רמי הרפז. אשתו הייתה עם אשתי חברים, גדלו ביחד. רמי הרפז. כן, אז הוא אמר לי שקוראים לו שריף, הוא היה קצין הקישור. הנה הוא פה. עם הכובע מצחייה. זה הבריגדיר שריף. כן. אוקיי, תודה. ואז אני בא לאוגדה, אומר להם, הבריגדיר אומר שמחר הוא יראה לנו שהוא מתכוון, ועושים לי ככה. אני הולך לצאת, אומרים לי, אתה יודע מה, יש פה איזה תת-אלוף זקן. איזה אוגדה זאת הייתה? מי זה היה אוגדה? כאן במגן. זה אוגדת סיני. כאן במגן, אני לא יודע, הם התחלפו, זה הולך לכאן, זה לכאן. הם ישבו בדרך לסואץ, לכיוון נמל הדביר. זה אוגדה 252. כן. אוגדת סיני. כן. דן שומרון היה מח"ט שמה של 401, ואני בא פעם אליו כדי לדווח לו, לראות מה קורה, אני רואה אותו עם מעיל רוח מצרי. ואני חיפשתי, כי היה לנו קר, לא היה לנו מעילים לכלום. אז לא ביקשת שייתן לך? לא ביקשתי שייתן לך את המעיל שלו? אמרתי לו, המפקד, אסור ללכת עם לבוש של המצרים, שחיילינו יכולים בטעות לראות בך. אז הוא אמר לי, אתה צודק, והוא הוריד אותה, אבל לא היה לי כוח לבקש. קיצור, אומרים לי, אתה יודע מה, תבוא מחר, יש פה תת-אלוף בן ארי ממלחמת העצמאות עוד. אורי בן ארי. אורי בן ארי. אורי בן ארי עם שק הסוכר. כן, אז הוא... ואורי בן ארי, באתי למחרת לקחת אותו, אז זה היה בטוח שרוצים להיפטר ממנו. אורי בן ארי, אגב, במלחמת יום כיפור, אם אני לא טועה, הוא היה סגן של חיים בר-לב. הוא לא היה סגן של... לא יודע, אבל הוא... הוא היה סגן של חיים בר-לב, כי שהמפקד... הוא היה נספח, כאילו, שני, שלישי, לא יודע. נכון, אבל הוא היה סגן של חיים בר-לב. הציגו לי אותו כאחד שאין מה לעשות איתו, ומסתובב לבין הרגליים וכל מיני כאלה, והוא הרגיש את זה, כן. והוא אמר לי, רוצים להיפטר ממני, תחזיר אותי. כל הדרך הוא אמר לי, תחזיר אותי. כן, אבל הוא אדם שיש לו הרבה זכויות. כן, בבוקר אני מגיע לאוגדה, ואז אמרו לי, יש פה מישהו שאין לו מה לעשות, תיקח אותו. מגיע לי אורי בן ארי, כמובן הוא רוצה לשבת בכיסא המפקד, אני אומר לו, זה מקלען, אתה יושב מאחורה. הוא יושב מאחורה, אני רק זז, הוא אומר לי, עשו לי תרגיל. הוא אומר לי, מה עשו לך? הוא אומר, רוצים להיפטר ממני. אז אמרתי לו, אני נוסע ל-101, תבוא איתי ל-101, תראה מה קורה. לא, רוצים להיפטר ממני, אז תחזיר אותי, אין לי מה לנסוע. אמרתי לו, אני הוא היה לבד, בלי פמליה, לבד? כלום, לבד. תת-אלוף. תת-אלוף, בלי נשק, בלי כלום. ואני נוסע ל-101, אני מגיע ל-101, החבר'ה, הוא יורד שוב פעם, הוא אומר, אתה רואה? אין כלום פה. אמרתי, הבריגדיר אמר ב-10, עוד לא 10. באיזה תאריך זה היה? אין לי מושג, לפני הפסקת האש. תכף אני אגיע להפסקת האש. עוד מצרי שמקבל ממני ברכות. ומגיע שעה 10, ומגיע בריגדיר עם הג'יפ, נוסע עד אליי, יורד, פותח את הדלת, הולך למקום של הנוסע בצד שני, פותח את הדלת, ואומר לאיזה אזרח, צא החוצה, לך הביתה. אני רואה אזרח שבא עם ג'ינס
איזה חולצה, לא יודע. והוא הולך אליי לאט לאט, הוא מסתכל לצדדים ובא אליי, ואני אומר לו, מי אתה? אני אומר לו, אני עמוס בשן. אז הוא אומר לי, אני דן אבידן. אני לא יודעת, לא זכרתי דן אבידן. הוא אומר, אני בא עכשיו מהשבי. אני שואל אותו, הוציא אותך מהשבי ישר לכאן? הוא אומר לי, לא, עשו לי טיול לפירמידות, ונתנו לי לאכול ארוחת בוקר טובה, והביא אותי הנה. מה זה פה? אני אומר לו, זה הקילומטר 101. ואז אני רואה את אורי בן ארי, אני לא אשכח את התמונה הזאת, כולו רועד מהתרגשות ומחפש את המד של המכשיר כדי לדווח. אני לקח את המד, נותן לו, והוא צועק לתוך המכשיר, הביא המצרים, הביא השבוי, זה לא יודע, מבולבל לגמרי. כמובן אחרי חצי שעה מגיע המסוק, עד שהגיע מסוק דיברנו איתו, הוא סיפר שהוא 4.5 שנים בשבי, ואני לא יודע איך לאכול את המעמד הזה. בדרך כלל שבויים מגיעים, אז מחכה תזמורת צה"ל בצד אחד, הרמטכ"ל בצד שני, ופה מחכה רק עמוס בשן עומד מולו. כמובן צביקה לקח את המצלמה וצילם, אני לא צילמתי אותו. צביקה צילם, ולימים הוא שלח את התמונה לדן. ואני רוצה לפתוח סוגריים ולהגיד, אחרי הרבה שנים, אני בא לבת שלי הביתה בגוש משגב, והנכדה שלי, נעמה, משחקת עם ילד. היא הייתה אז בת 12-13, והילד הזה שואל אותה מי זה, והיא אומרת, זה סבא שלי. אז הוא שואל איך קוראים לו, אז היא אומרת, עמוס בשן. אז הוא אומר לה, שמעתי את השם הזה, לא ידעתי מי הוא. אחר כך שאלתי את נעמה, מי הילד הזה? אז היא אומרת, זה הנכד של דן אבידן. אז כאילו המעגל נסגר. אני רוצה רק לדייק אותך, מבחינת התאריכים, דן אבידן שוחרר כשבוע לאחר סיום המלחמה. דן אבידן שוחרר כשבוע אחרי סיום המלחמה, ב-30 לאוקטובר. אבל המלחמה בעצם הסתיימה, אבל עוד לא הייתה הפסקת האש, כיוון שעוד לא הקים את האוהל. נכון, לא. כל השיחות, אני אגיע אליו. הפסקת האש הייתה ב-22 לחודש, הראשונית. אבל היו שתי הפסקות אש, כי... 22-24, נכון, אבל אני אומר עוד פעם, אבל החילופי שבויים היו כמה ימים אחרי זה. בתאריך הזה. כן, הוא נפל ב-69 במסגרת סיור שהוא עשה בתעלה ותפסו אותו בשבי. היה איזה 3.5 שנים בשבי. אז לא היה עוד האוהל. לא היה, לא קשור. והגיע מסוק עם עיתונאים, לא יודע מה. אמרו לו לצלם, אני אמרתי לצביקה, תעמוד מאחוריי, אני הלכתי עם דן למסוק, וצביקה צילם אותו, ועכשיו אני פותר סוגריים. פעם אחת הנכד ששאל מי אני, והוא אמר שהוא שמע את השם, אני לא ידעתי מי הוא. פעם שנייה הוא היה חבר של הנכדה שלי, הנכד שלו, ואז דיברתי איתו, והוא אמר לי שסבא סיפר לו את הסיפור שהחזיר אותו כמתנה לפני כולם וכל זה. אוקיי. במאמר מוסגר הוא הבן של שמעון אבידן. כן, כן. ממלחמת העצמאות. התחלתי אחר כך לקשר, כי בהתחלה לא ידעתי. מה שעוד קורה, שמתחילים לפתוח לתת לארמיה השלישית לאכול את האוכל, ואנחנו צריכים לעמוד שם באיזה צומת ולהבטח, והם עוברים לפנינו עם המשאיות, ואני רואה מהצד מגיע משאית שלנו עם חיילים שחזרו מהחופש,
הרגע פתחו את הציר והם לא יודעים מכל הסיפור הזה, והמשאית, אנחנו תופסים את הראש והמשאית נכנסת ישר לתוך הטור המצרי, ואז אני רואה מחזה של המם אותי. יוצא קצין מצרי, ניגש לנהג הישראלי ואומר לו תסתובב, תיסע חזרה לשם. והנהג ברייסים כאלה, מסתובב ובורח כל הנפשו בו, ואני אמרתי לכולם, עכשיו התחיל השלום. כשאתה רואה, לא כשהוא החזיר את השבוע, אלא עכשיו אתה רואה דבר כזה לא יאומן. אגב, בוא נעשה רגע סדר. אתם התחלתם את המלחמה למעשה בגזרה הצפונית, כן. אחרי זה עברתם לגזרה המרכזית, עברתם לצד השני לפאיד, ולמעשה... דרומה. למעשה ה-101 זה על כביש סואץ קהיר, זאת אומרת זה בגזרה הדרומית כבר. כן. איך התגלגלתם לגזרה הדרומית נסענו מג'ניפה באלכסון, זאת אומרת יש כביש סואץ קהיר, כן. יש כביש שהולך לג'ניפה פאיד, ואנחנו באלכסון. איזה מרחק זה ה-101 מהגזרה המרכזית בקירוב? אני חושב ש-20-30 קילומטר. הבנתי. זאת אומרת, לא מרחקים שבשמיים. היה לי עוד מקרים, אני לא רוצה... לא, זה לא חשוב. אני רוצה לקבל את הפרופורציות. אנחנו מדברים כאן על מרחקים קצרים יחסית. הפקודה הראשונה אמרו לי, תרד לכביש, תחסום אותו. לא ידעתי, קהיר, סואץ, שום דבר. כן. שמתי שתי חביות, התברר שגם דלק. הדלקת את המקום. כן. ואנחנו מלווים את המשאיות האלה, ואנחנו מגיעים עד אפשר מהשלישית, המעבר. המעבר של הנה, זה. עכשיו זה היה בין 22 ל-24, כי אני אגיד לך מה אני יודע מה-24. פה. אתה רואה את ה? כן. מסביב לסואץ היו זאבים. זאבים זה טיל מרחק של כמה מטרים. היו מאות זאבים. וידעו שאם נכנסים להפסקת האש, אי אפשר לקפל את הזאבים. ואז הרב גורן אמר, יש שבת וזה, ואנחנו לא נספיק, ודחו את הפסקת האש, ובשבת הם אספו את כל הזאבים. וב-24 כנראה, אני עומד ליד כשהם עוברים את הארמיה השלישית, לימדו אותם לעשות לנו, לסגור עין אחת ולעשות לנו ככה, המצרים, כולה. ואז אמרו לנו שהפסקת האש הולכת להיכנס, וכנראה חשש שיפתחו באש. אז אנחנו, שהיינו בחוץ, אמרו לו, תיכנסו לתוך העמדות. אני נכנס לעמדה, נדמה לי שזה 8 בערב. אני נכנס לעמדה, יש 05 מולי ככה, מכוון למצרים. ואני מזיז אותו הצידה וסובב אותו, שיהיה מקביל שאני אוכל לעבור. ברגע שאני מסובב אותו, ה-05 חוטף כדור, צלצולים, כוכבים, אני בודק, אני שלם ובריא. ה-05 עצר את הכדור, ואני מצרף את הצלף המצרי לחבלן שרצה להשמיד את הסיור עם המוקשים, לאנשים טוב שהם פספסו אותי, ואחר כך מתחיל התהליך. אחרי זה אנחנו מקבלים הוראה לעלות להעתקה, ג'בל העתקה. בינתיים מתברר לי שהגיס שלי, שנשוי לאחות של אשתי, בצנחנים נמצא בסואץ.
אז אני כאילו בדרך לעתקה נכנס לסואץ, מגיע למה שנקרא חורשת הלימונים, או מטע לימונים, ושואל ופוגש את הבחור, שאול כוכבי מהזורע, וסיפורים כל אחד מה הוא עבר, מה זה וזה. איפה הוא שירת? איפה שירת גיסך? הוא היה במבנה בתחילת סואץ, שנקרא מטע לימונים. לא, ברור, איזה חיל הוא היה? מה הוא היה? מה היה התפקיד שלו? צנחנים. כן. הוא היה חייל בצנחנים. חייל שדה, חייל מילואים. כן, חייל מילואים. והוא אומר לי, תישאר לערב, יש פה הופעה. אני חוזר, נוסע להעתקה, לראות את הכניסה, אני רואה שהבולדוזר עוד לא פרץ את הדרך, אז אני חוזר אליו בערב. מה יש בערב? החבר'ה מהצנחנים הבריחו דוגמניות, והן עולות על השולחנות, ואומרות, נציג לכם בגדים. אז כולם צועקים להם, בגדי ים, או בלי בגדים, לא חשוב מה. ורש והמולה, והן עולות לבמה, ועשות כאילו מדגמנות. לימים שאול אמר לי שכיוון שחששו לשלומם של הבנות האלה, אז החליטו להשכין אותם בלילה בחדר של הקיבוצניקים. בטוח שלא יקרה שום. יש לי שקופיות לא ברורות כל כך, אבל רואים דוגמנית עם בגד תכלת. ואנחנו מקבלים הוראה למקם את האוהל של מגיע הבריגדיר. דבר ראשון הוא אומר לנו שאם יש מתים במקום, שנביא לו את הדיסקיות. אז אני נוסע עד הפרח שהיינו קודם תקועים שם, ואני יודע שיש שם ברדיאם עם גוויות, ואני אוסף מהם את אבל מה זה להביא את הדיסקיות? ברגע שאתה מביא את הדיסקיות, אתה מאבד את הזהות שלהן, לא? כן, הם רוצים לדעת מי זה החיילים שנהרגו. אבל אחרי זה הם לא יקשרו מי זה מה. הדיסקיות יש את השם. כן, אז הוא מבקש ממני שאני אביא את הדיסקיות של המתים. אז זה מה שאני אומר. ברגע שאתה מביא את הדיסקיות, אז כבר לא יודעים מי זה המת. תכף תשמע. זה בהיגיון שלי. כן, אוספים, אני חושב איזה 30-40 דיסקיות כאלה, ומביאים לו, ואז הוא אומר, לא, תסמנו לי את המקום שלהם. עכשיו אני לא יודע למי להחזיר, אז חילקנו את זה פחות או יותר, והמשפחות קיבלו את מה שצריך, לפי הדיסקיות, ואני לא בטוח שזה היה... מה שנקרא, פחות או יותר. כן, בערך. כן, בערך. ואז מגיעים האוסטרים, אוסטרים מהאום. כן. ואנחנו ממקמים את האוהל איפה שהיה החביות, בערך באמצע הגבול, באמצע השטח. כן. ואז באים מי שזה קצין מהאום, ואומר, לא, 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 צועק, זה רב, ואומר לנו להזיז אותו לכיוון המצרים עוד איזה 100 מטר. ואני לא מבין אותו, מה הסיפור? עכשיו, הזזת הלאה, בסדר. הם עובדים, מקימים את האוהל, מביאים כל הגנרלים מהצד שלנו, מהצד שלהם מגיע אוטובוס עם עיתונאים. עכשיו, הם ממקמים את האוטובוס מול האוהל, הצלמים עולים על הגג, ושמים טלוויזיה ומצלמים, ופה ושם, אנחנו בצד צופים במחזה. ואז מתברר השיחות, החליטו מה שהחליטו, הישראלים מסתלקים לכיוון אחד, ההוא משתלק גם, האוהל נשאר ריק, והמצרים מהאוטובוס מתחילים לרדת. ואז הם מסתכלים ורואים שחוץ משני הג'יפים שלנו לא נשאר אף אחד. אז הם תופסים בקבוקים ואבנים וזורקים עלינו, ואנחנו בצחוק גדול נסוגים אחורה, כי לא מבינים את הסיטואציה, הרגע חתמו אז סתם זה... ואנחנו מתחילים לעלות להעתקה, מסוק מוריד חבר'ה, לוקח חבר'ה, מוריד אותם,
ומיד נחזיר אותם, ואמרו לנו, הוא הוריד אותנו בתוך גדוד קומנדו. אז אנחנו מתלבטים, ובינתיים אנחנו עולים אחרי הבולדוזר שפורץ הדרך, והיה שם אחד שהתחרה איתי מראשון יהיה על העתקה. הוא היה חשוב לי, אכפת היה, התברר שהוא קשר בשרשרת את הג'יפ לבולדוזר, הגיע למעלה לפסגה, ואחרינו הגיעו כוחות אחרים, ותפסו עמדות וזה וזה. ואנחנו ירדנו חזרה. אני זוכר שאני, סידרו לי חופשה, אגב, אני פותח סוגריים, אחי היה קצין הקשר של פאיד. אחיך הצעיר. אז קיבלתי כרטיסים כמה שרציתי, והחבר'ה היו באים אליו ואומרים, עמוס בשן שלח אותנו. נתן להם כרטיסים גם. ואני בא לאחת התצפיות שלנו ואני רואה אותם מתמוגגים מאוכל, פיתות עם שניצלים, מסטייקים. אמרתי, מאיפה הבאת את כל האוכל? אז הם צוחקים, מספרים לי שאחד החבר'ה הלך למטה לשדה, בעל הטייסים נתן את הקלצ'ניקוב, טייס אמר תעלה, וקנה להם דברים, ארגז עם אוכל, וחזר חזרה לתצפית מתל אביב בסוף היום. אנחנו יוצאים מאפריקה, מתמקמים באיזה שטח שם, ככה המ"פ שלנו היה טני גבע, הוא באיזה שלב נפצע ממשהו, אני לא יודע בדיוק מה, החליף אותו ברוך אורן. ברוך מי? אורן. אוקיי. ברוך אורן, ובאיזה שלב מגיע המג"ד עם המ"פ טני גבע. גדעון מדנס. גדעון מדנס. הוא אומר לי, עמוס בשן. אני אומר, כן, תסתובב. מסתובב, הם שמים לי כתפות של קצין על הכתף. אתה עדיין סמל ראשון על אותו רגע לפני זה. סמל ראשון. אני הולך... סמל ראשון עם ותק. כן. הולך... עכשיו אני קצין, סג"ם, עמוס בשן. סג"ם. כן, אבל אין לי פנקס. אם עוצר אותי שוטר, יש לי פנקס חוגר. כן. אז אני אומר להם, תסדירו את העניין, אמרו, בסדר, עוד מעט יגיע, הכל בסדר. ואני יוצא לחופש עם הדרגות. כמובן, אני הולך לחדר אוכל בקיבוץ. שיראו ויראו. סג"ם זה גיל 18-19, ואתה כפול בגיל כבר. אני כבר, בן כמה אני? 35. כן. אבל קצין. אוקיי. ואני זה הפתיע אותך? ביקשת איזה קודם או משהו? לא ביקשתי. זו הייתה החלטה... אבל נתנו לי תפקיד של קצין. זו הייתה החלטה של גדעון? החלטה של גדעון והמ"פ. וזה מעוגנת על ידי גם אגף כוח אדם בצבא? אישרו את זה? אני לא יודע, אני אמרתי לך, אמרו לי תסתובב ואני סגן משנה. הלכתי עם זה שבועיים. ואני התחלתי להבין שיש בעיה, אז אמרתי, קודם הלכתי בלי דרגות, הייתי כמו קצין, עכשיו שמתי את הדרגות בכיס. כן. זה פעם ראשונה, קיבלתי 3 פעמים. 3 פעמים? מאנשים אחרים כל פעם. תראה איזה כבוד, נו, אוקיי, יפה. תשמע, תוך 3 מלחמות אתה תהיה גנרל. יכול להיות. לולא הגיל שלי הייתי חצי גנרל. גיל קטן עליך בחייך. עד 180, יש לך הרבה זמן עוד. בקיצור, אנחנו יוצאים מאפריקה, מה שנקרא, אז אתה יוצא בתור קצין. אתה יוצא בתור קצין. אנחנו יוצא בתור קצין, ואנחנו כבר לא גדוד ציור, כי אנחנו פלוגת ציור של 401. עשו משמש וזה... ואנחנו... ואיפה, אם אתם פלוגת הסיור של 401, אז איפה גדעון מדנס? גדעון מדנס עם כוח במבה נמצא קרוב לסואץ יותר. כן. או בין הדביה וסואץ, איפשהו באזור הזה. אבל קשר נותק, מעכשיו יש לי מ"פ וזהו. זאת אומרת, 401, אתם אצל דן שומרון.
דן שומרון. כן. אבל מי רואה? מח"ט 401. כן, אבל לא רואה טוב. לא משנה, הכפיפות אבל. יוצאים, עוברים את הגשר הטוב, לא גשר הגלילים, ומתמקמים באיזה בחולות שם, ואומרים לי, שבוע אימונים. אז אני אומר למ"פ, זה היה בר חורן. אני אומר לו, אפשר לעשות שבוע אימונים במקום כל יום הולכים וחוזרים, נעשה את זה בקו אחד. והיה לנו הנימוג וגנרטור וכל מה שאתה לא רוצה וחביות דלק. ואיפה הייתם? מה היה מיקום? יצאנו מול טסה בערך. הבנתי. ואז אנחנו מתחילים שבוע אימונים לכיוון ג'בל קטרינה. וזה סוף החורף, ושם קורה אסון שבאים לבקר את החיילים, המפקדת חטיבת נחל, המפקדה, והם קופאים למוות שם. זה סיפור ידוע של 4-5 חבר'ה קפאו למוות. אנחנו מדברים כבר על 74, נכון? כן. והסיפור שריגש אותי על רס"ר אחד שחיבק בחורה ואמר לה, החום גוף שנשאר לי עוד שיחמם אותך, ומצאו את המחובקים, היא חיה והוא מת. ואנחנו באים לשם עם הג'יפים, שומעים את הסיפורים, אבל עולים עד ג'בל קטרינה, כבר נגמר השלי, מתחלקים קצת על מזרונים. אני רוצה להגיד שמבחינת ציוד, כל התקופה הזאת, לא היה לנו מעילים, לא שקי שינה, לא מזרונים. ישנו על האדמה, על המושבים של הכיסא של הג'יפ, על קרטונים, ואני תמיד פחדתי שייכנס לי נמלים לפה בזמן שאני שם, והייתי ישן עם ידיים ככה לפה, ועד היום אני ישן ככה. אחי והאבא שלי הלכו לעיר התחתית בחיפה וקנו מעיל וקנו שק שינה שיש לי אותו עד היום, החזיק מעמד. ואחי הביא, כיוון שהוא היה לו קשר עם הטיסות, באיזה שלב אחי נסע עם מסוק לאטקה ונקרא לו הכבל מטען, ואחי נפצע מזה, אז הוא חזר הביתה. בקיצור, אנחנו אחרי ג'בל קטרינה וכו', משתחררים. 74. ואז יום אחד עושים כנס של מפקדי הסיור. קוראים לי, אני בא, יושב שורה ראשונה, יושב מוסא פלד. ואנחנו הרסתם את הסיור, לא הגנתם, לא עשיתם, אני לא אשכח את זה. מוסא פלד יורד מהבמה, ניגש אליי, יש לי פחד מיד עם אצבע. עכשיו אני אגיד לך למה. הוא מסתכל עליי ואומר, תקום, תבוא לקבע ותעשה את מה שאתה אומר. אף אחד לא יפריע לך. טוב, אני חשבתי וחזרתי לקיבוץ. כנראה הגיעה הודעה דרך התנועה הקיבוצית, יהודה גלר ישב שם בתנועה הקיבוצית כרכז ביטחון. מאיפה יהודה גלר? מגבעת חיים? כן. עליו נשמתו, הוא היה בחטיבה 600. כן, יודע. וקיצור, מגיע למזכירות, אומרים לי, שישכחו מזה. אתה צריך למשק ולסידור העבודה, אתה מכיר את ה... ואני לא יודע מה לעשות עם זה, אם כי אני רוצה מצד אחד, מצד שני לא מאמין שיקחו אותי. אגב, בשלב הזה, אחרי המלחמה, אומרים שהולכים להקים, הפעם השנייה שקיבלתי סגל משנה, עמנואל סקל היה מח"ט 401, היינו במילואים בסיני,
הוא אומר לי, עמוס, מבחינתי הסגל משנה, אני אטפל בכל הדברים. אז הלכתי קצת עם הדרגות, ראיתי שלא מגיע ניירות, אז שוב פעם הורדתי. ואז קוראים לי, עושים קורס הסבה, מחליטים לתגבר את הסיור בחבר'ה מסיירת מטכ"ל, שיושבים סתם ולא עושים כלום, חבר'ה משייטת 13, ואיזה 4 טייסים שרבו עם בני פלד. ועושים קורס בג'וליס. ומפקד הקורס הוא איתן סאט. איתן מה? איתן סאט. סאט? מגדות, כן. אוקיי. ואני רוח חיה בתוך הקורס, כוחות מפה, כוחות משם, עושים תרגילים, ככה וזה. אגב, בקורס הזה היה חניך בשם פיני בדש, ולפני חצי שעה, 4 חודשים, אני באיזה יום הולדת של מישהו בגן שומרון, ופיני בדש פוגש אותי ואומר... פיני בדש מה אומר? כן. הקורס הכי טוב שעברתי בצה"ל, אצלך. עושה לי ככה עם האצבע. למה? מה היה התפקיד שלך בקורס? עשינו מה שבא לנו, והחבר'ה היו חבר'ה מסיירת מטכ"ל שייטת ומצוינים. אני התחברתי עם בחור מהגבעתרון, שקראו לו אבשי. אמרו לי, אבשי סוגר את הפה, פותח אותו רק בגבעתרון. הוא חי חמוד, ואני לא יודע אם הוא שר בלהקה העתיקה. כן. היה סרן בחיל הים. ואני סמל ראשון, אחד המפקדי צוותים. למה אתה כבר סג"ם, לא? אבל לא יודע לי ניירות. הסג"ם בכיס. בסוף הקורס עושים ארוחה חגיגית, ומגיע סגן ראש אכ"א. כן. ובסוף הקורס, אחרי שכולם מברכים את כולם, הוא קם, ואז אומרים, עמוס בשן, בוא הנה. אני בא, אמרו לי, תסתובב, ואני כבר מכיר את הסיבוב. הוא שם לי דרגות על הכתף. ואחרי שהוא גומר לשים את הדרגות, אני מסתובב אליו ואומר, פפיר, נייר. אז הוא עושה ככה לכיסים ומסתכל, ואז לוקח מפית של האוכל מהמשוננת, כותב מאשר דרגת סגן משנה עמוס בשן. זה הנכדה שלי. רגע, תעצור. סגן ראש אכ"א מסתכל לצדדים, לוקח מפית אוכל, וכותב מאשר דרגת סגן משנה עמוס בשן וכו' וכו'. אני לוקח את הפתק מולו, מקפל ואומר, תרשה לי עד שלא יהיה לי ניירות רשמיים, ואני מוריד את הדרגות ושם בכיס. ואני שבועיים מסתובב עם הפתק הזה ואומר, אני בא לשלישות עם מפית אוכל. בסוף אמרתי, אני אלך אליו. אתה עדיין מילואימניק. מילואימניק. כן. ואז אני בא לשלישות ברמת גן, וקצינה קופצת עליי ואומרת, עמוס בשן, אנחנו מחפשים אותך בנרות, בוא הנה, בוא הנה, בוא הנה. פנקס קצין, הכל נותנת לי ביד, ואני מאושר, ועכשיו אני קצין רשמי. הגשמת את החלום. לא חלמתי על זה, אני אגיד לך את האמת. לא, בזמנו רצית, אבל שלחו אותך לבת 3. רציתי, הלכו. כשהיית צעיר. לא רציתי, לא חשבתי בשום שלב שאני רוצה להיות קצין, רוצה להיות מפקד. היה לי טוב. מה שעשיתי בתור מפקד צוות מצוין. ועכשיו אני סגן משנה וקוראים לנו למילואים, ומח"ט החטיבה הוא מנחם עינן. כן. ומנחם רואה אותי ואומר לי, ואני בא עם סגן משנה ומרים את הכתפיים. הוא היה גם בג'בל עתיק, מנחם עינן. כן, ואני בגלל הדרגות, אתה מרים את הכתפיים, אני לא שם לב, אבל הם מתרוממות לבד.
והוא אומר לי, חפש, בוא'נה, מה אתה מסתובב לי עם הדבר הזה? הוא אומר לו, קיבלתי מסגן ראש אכ"א, אני יש לזה. הוא אומר, בוא. קורא לשליש, זה 3 חודשים אחרי שקיבלתי את הפנקסים, נכנס אליו ללשכה, אני יוצא סגן. עכשיו אני קצין כמו כולם וגומר את המילואים. אני שם קטע עם איזה מג"ד שהיה תרגיל בחטיבה והמח"ט חגי רגב אומר, עמוס תוביל את הגדוד הזה, 195, למקום הזה תיזהר, עושים לנו, זה עדות צדיק, אז עושים לנו... חגי רגב היה מ"פ שלי בסדיר. מח"ט, כן? היה מ"פ שלי בסדיר. חמוד הוא היה, תאמין לי. בחור רואה במקור, בחור דתי מכפר הרואה. כן? במקור. הוא נפטר בדרום אפריקה לפני כמה שנים. הוא נפטר? כן. אז נשארתי לבד. אני עוד כאן. חגי רגב, דו צדדי נגד גורדיש. ואז הוא אומר לי, תוביל, תזהר ממערבים. ואז אני בוחר משהו. אתה אומר גורדיש, אתה מדבר על יואל גורדיש. יואל גורדיש, משהו. לא שמואל. לא. שמואל זה כבר... הוא כבר באפריקה. באפריקה. לא יודע, ואז אני מחליט להוביל את הגדוד לא בציר הזה, אלא לקחת... ומה היה התפקיד שלך? מה היה התפקיד שלך? מפקד צוות סיור. עדיין. כן. אותו דבר לא השתנה. אבל עם סגן. כן, בסדר. ואז המג"ד אומר לי, אתה טועה. אמרתי, אני לא טועה. הוא אומר, תיסע בציר הזה. אז אני אומר לו, לא, יש שם ערבים, אני אסע בציר הזה. ואני עומד, והמח"ט חגי רגב אומר, תיפגשו, תסגרו את העניינים ביניכם. והוא לא מדבר איתי הרבה, אומר למג"ד, תיסע פה. אמרתי, לא, אני עושה פה. באיזה חטיבה זה היה? 401. 401, חטיבה סדירה. ואני מתחיל לנסוע, ואני עומד עם הג'יפ, מחכה לראות אם נוסעים אחריי. ואני רואה שהוא לא נוסע אחריי, ואז כנראה המח"ט אמר לו, צא אחריו. אם לא, אנחנו נתלה אותו בשער הבסיס, אם לא... אני רק זוכר שבערב הוא בא אליי, המג"ד הזה, הסתכל עליי בעיניים זעמות, חשבתי עוד רגע הוא מכה אותי. נגמר התקרית וזהו. אבל אמרתי, אני נכון לאמת שלי. קיצור, אני חוזר למשק. אני כבר סגן, ואז אמרו לי, בוא לשנת קבע, מגיעים מכתב לקיבוץ, ידגל, כמו שאמרתי קודם, וקיבוץ נותן תשובה שלילית, ואז מפקד הגיס, אמנון רשף, אומר, אני רוצה להיפגש עם המזכירות. הוא אומר להם באיזה יום הוא יגיע, ואז אוספים את המזכירות ואותי לחדר קטן, זה פה, ונוחת מסוק בקיבוץ, יורדים ממנו אלופי משנה, זה 6 אלופים, אני יודע 5, ואמנון רשף. עם השפם. ונכנסים למזכירות ואין מקום, כולם יושבים ככה צפופים, אני גם ביניהם, כמו איזה נבר קטן. והוא אומר לאט, הוא אומר, אנחנו רוצים את הבחור הזה. ואז איזה אחד שמע, אומר לו, תיקח אחרים, תיקח באוניברסיטה, תיקח פה, מה אתה בא אלינו? אז הוא מיישר את השפם, ואומר, מה את זה אני רוצה. ואז מביאים לשחת קיבוץ, רועשת מהצבא, יגיד לנו מה, מרימים ידיים, בהפרש של קול נדמה לי, אני יוצא לקבע. ואומרים לי, אתה מפקד קורס קציני סיור. בג'וליס? בג'וליס? לא בג'וליס, ב-302 זה היה. אוקיי, אבל של השריון? כן. ומגיעים שיש לי כתבה ששלחו, זה היה קורס ראשון אחרי המלחמה, אני חושב, שלחו איזה כתבת,
ואני רואה את עצמי מדבר שם שטויות או כל מיני קשקושים. הצבא, זה אופי, להכיר את השטח, לדעת. בקיצור, היה קורס טוב, יש אחד שעד היום היה בקורס הזה מדי פעם, מתקשר, אומר לי, שלום, מזכיר לי. ואני חוזר חזרה, נדמה לי, רפיח אולי, ואני רואה את כל המדריכים שהיו איתנו, אינם, פתאום אני לבד, אז באתי לשלישות, אמרתי להם, זה לא עסק פרטי שלי, זה עסק שלכם, אני רק בא לעזור לכם, אז עכשיו מה יהיה? שוב פעם, אין לכם סיור, אין לכם מדריכים, אין לכם כלום. אז אני הולך הביתה, שלום. החתימו אותי קודם שנה קבע. שכחתי להגיד. אני אומר להם, החניכים בקורס הם סגנים כולם. ויש גם סרנים, מ-669 ועוד. ואני... סגן. סגן. אז הוא אומר לי, בואו למפקד מבח"ש, הלכנו לסקל, עמנואל, יצאתי עם דרגות סרן, ואמרתי להם, זה לא עסק פרטי שלי, וחזרתי הביתה. חוזר, הולך לעבוד, כאילו... אחרי כמה זמן שהיית בקבע? שנה. אוקיי, גמרת את השנה. גמרתי שנה, אמרתי, מהעסק פרטי שלי, כולם, אין מדריכים, אין כלום, כל מה שעברנו ולימדנו נעלם. חוץ מזה הקיבוץ יישאר לך רק שנה. קיבוץ... אז אני יום אחד חורש, נוסע בתלם, רואה מרחוק קרמל וקפץ, מגיע מולי לתלם, נעצר, ויורד מישהו ויושב על ככה, נשען על הקרמל עם ידיים, ואני יודע שאני אגיע אליו. ומגיע והוא אומר לי, אנחנו שליש, אני השליש של המפח"ש, אני רוצה שתגיע לקבע. והפעם אנחנו נתחיל את זה מההתחלה, אתה תלך תהיה ראש מדור סיור וחרמש, ותבנה, תקים, תעשה. ואז אני בא לשחת קיבוץ, ויהודה גלר בא גם, ואומר, לא צריך הרבה מילים. זה האיש שאנחנו צריכים אותו. יהודה גלר היה אז בקבע? לא, הוא היה רכז הביטחון בגבעת חיים. בתנועה הקיבוצית. בתנועה הקיבוצית. משהו קודם היה כנסים כאלה לגיוס לקבע וכל מיני. באיזה שנה זה? בקירוב? 78, 9. זאת אומרת, זה 5-6 שנים אחרי יום כיפור כבר. כן. אני כבר אחרי יום כיפור, ואני כבר סרן, ובסוף הקיבוץ מאשר לי ללכת, ואני הולך... מה, מאשר לעוד שנה או בלי הגבלה? לא, לקבע. אוקיי. ואומרים לי, אתה תהיה ראש מדור סיור ב5, ואמר לי השליש... אתה כבר בן 40. כן. ואני אומר לו, תשמע, אדוני השליש, אני עשיתי קורס מ"כים, ועכשיו אני צריך ללמוד. אז לפני שהכנסתי לקבע, אמרתי לו, אני הולך לקורס מ"פים. מה אשתך? אשתך נתנה לך ללכת חופשי? מילא הקיבוץ, אבל אשתך? בינתיים יש ילד שלישי, 70, ואשתי בקיבוץ. היא לא מפריעה לי. לא, שלהם זה לא מפריע לה. זה מפריע לה מאוד. וקשיים, לא חשוב. אני היום יודע שלא הייתי בסדר. אבל במקרה הזה אנחנו מדברים, אני אומר לו, לא אומר לו, אני הולך לקורס מ"פים, לוקח חומר מהם, מבקש לשמור שבוע, שיהיה לי זמן ללמוד,
ואני לומד פיתה סורית, הגנה, התקפה, התקדמות, נסיגה, עושה מומחה. ואז נפתח הקורס, אני מגיע למפקד הקורס לרעיון. אלישיב שמשי, אלוף משנה אלישיב שמשי, מפקד קורס מ"פים. של השריון. כן. והוא אומר לי, לא היית סמ"ך מ"פ, לא היית, אתה לא, כתוב לי שאתה מועמד למ"פ וזה, ואתה לא מתכוון לקורס. אני אומר לו, למדתי, התכוננתי, אבל זה לא מעניין. אין לך פרקטיקה. אני בתור בדיחה אומר לו, אז אני הולך לקורס מג"דים. ואני הולך, מגיע למפח"ש, אומר לו, לא קיבלו אותי לקורס מ"פים. הוא אומר, בדיוק נפתח קורס מג"דים, סרן עמוס בשן, אתה הולך לקורס מג"דים. אתה צריך רק סרן בשביל זה, לא? רגע. אני עושה את הקורס בתור סרן. החונך האישי שלי, אלוף יצחק בריק היום, אז אלוף משנה בריק, הוא כנראה אהב אותי, אני לא יודע מה. איפה זה היה הקורס? איפה הקורס היה? בג'וליס, אבל לא היינו בג'וליס. כן. היה לנו פשיטה מדימונה לאיפה שהיום עיר הבה"דים. כן. ומסופחים לחטיבת הצנחנים. יאיה המח"ט, והוא שואל את בריק, אומר לבריק, אני לא רואה אצלו את הטבלת הזימותים ומחקים. אז בריק אומר לו, תאמין לי, הוא יגיע עוד לפניך. יאיה אומר, טוב, אני רוצה לראות, ככה בבריק היה לך היכרות מוקדמת איתו? הייתה לך היכרות מוקדמת עם בריק? עם בריק? כן. כן, גם אחרי זה היה לנו איזו פגישה. לא, היא מוקדמת, לפני הקורס. לא. פעם ראשונה ראיתי אותו, ואני כמובן יודע שמדימונה יש שם נחל משש הולך וחותך את הכביש בדיוק קמפ אשרף, ואם אני רואה את הנחל הזה, אין לי בעיה, ואני הולך. ויאיה עובר אותי פעם אחת סופר צעדים, וכמובן שהוא מגיע, הוא רואה אותי כבר שמה, ואני הולך להיות מפקד של סיירת צנחנים. המפקד האורגני שלהם הוא ישראל זילברמן, או ישראל זיו. זיו. ואני מסתכל כולם כמו גפרורים, ואני כמו קופסות גפרורים. ואנחנו הולכים להתקיף איזה הר למעלה גבוה, ואני אומר, יא אלוהים. ואז אני מתחיל לעלות להר בצעדים ומתנשף, וכל פעם שחבר'ה מנסים להשיג אותי, אני אומר, חסר חוליה שמה, חסר חוליה פה. קיצור, הם רצו את העלייה בזיגזגים, ואני ישר, והגענו ביחד. אני מגיע שם, יש איזה בצוק, אני צריך לטפס עליו, ואני רואה נעליים אדומות, ואני אומר, אף אחד לא מושיט יד, יאיה אומר לי, לא. עליתי איכשהו, ואז אני רוצה להגיד לך, זה כמו מחמאה. אמרו לי, עמוס בשן, מפקד סיירת צנחנים, אתה מקבל ישר על רטוב, מקבל מחלקת טנקים, ואתה תוקף את המוצבים של בית ספר לחיר, שנמצאים שם בוואדי, ואני זוכר את בריק בא אליי ואומר, תעשה ככה, תיזהר ככה, תעשה ככה, ואני יודע, אין אויב, יש טנקים וזה, טנקים פה, חיר פה, ואני תוקף את 3 היעדים, מסיים את זה, ואז עולים לרמת הגולן, ואז יש לי תקלה. אתה עולה לרמת הגולן בתור מה? בקורס מג"דים. בקורס? כן. כמה זמן נמשך קורס כזה? קורס כזה 1.5 חודשים. אוקיי. ואז אני הרי כשהלכתי לקורס, ל1.5 חודשים, הבאתי את אמא שלי שתעזור לאשתי עם הילדים. ואז אני מקבל טלפון שאמא שלי יש לה אבנים בכליות ולקחו אותה לבית חולים לניתוח. ואני אומר לבריק שאני רוצה לבקר אותה ואני אגיע בעצמי לרמת הגולן.
אז הוא אומר, צריך אישור מפקד הקורס. מפקד הקורס לא מאשר, ואז אני אומר לבריק שאני רוצה לדבר איתו אישית. אז בריק מסדר לי, ואני נכנס לאמנון ליפקין שחק, עליו השלום. שהוא היה מפקד קורס מג"דים? כן. והוא לא מרים את הראש, ואני מספר לו את הסיטואציה, והוא אומר לי, אם אתה נוסע לבקר לבית חולים, אל תחזור. אני אומר לו, אתה תעשה את תפקידך ואני אעשה את תפקידי. ואני נוסע לבית חולים. ואני מגיע לרמת הגולן, לא פותח את הקיטבק, אני יודע עוד שנייה, יגידו לי, אוף. לא אומרים כלום. אחרי איזה יום אני רואה שאף אחד לא מדבר, אני לובש את זה, מתחיל כמו כולם לרוץ. וסיימתי קורס מג"דים. הורידו לי ציון כמובן, אבל גם ככה גמרתי בציון טוב. עכשיו באמצע קורס מג"דים, באים אליי ואומרים לי, מקימים גדוד חדש, רוצים שתהיה סמג"ד. עכשיו אני בקבע, גמרתי קורס מג"דים, אני סרן, ואני בא, ואז בשלישית אומרים לי, התקן שלך הוא רב סרן. אז תשיג לך דרגות רב סרן. אז אני מסתכל, על ידי יש משרד של, לא יודע מה, איך קוראים להם, איזה משהו, ביטחון שדה. כן. אני אומר לו, אתה יכול לתת לי את הדרגות, אני הולך לקבל דרגות. אני נכנס, מקבל דרגות, רב סרן, והוא עומד לי בחוץ עם הכתפיות ככה, הוא אומר לי, מה הדרגות? אמרתי, לך יש בטח עוד שניים, זה היחידי שיש לי, וקיבלתי מפקד מפח"ט, לא נעים שאני אוריד אותה. אז אמרו לי, אתה ראש מדור סיור בחרמש, ואני הולך לבדוק מה אני עושה עם הדברים האלה. בינתיים קוראים לי, אומרים לי, הולכים להקים גדוד מודיעין וסיור. סכין בשיניים, סיירת מטכ"ל, סיירת גולני, קים, מחלקת חטיפות. משה גלילי, שהיה מג"ד גדוד הסיור, ובגלל שהוא לא שריונר, הוא אומר לי, בוא תהיה סגן שלי. אני מסכים כמובן. בינתיים אני נכנס לעבודה ומתחילים לארגן בצאלים את הקורסים לסיור ואת כל הדברים האלה. מקום הקבע שלך הוא צאלים? מקום הקבע שלך הוא צאלים? לא, יש לי משרד. בצאלים? לא, במפח"ש, בג'וליס, לא ג'וליס, קסטינה. קסטינה, בגייס. המשרד שלי יושב על יד הכביש, ואני אגיד לך למה. הוא יושב על יד הכביש, לא יודע למה. אבל אני מסתכל בחלון, אני רואה סמל צנחנים יושב על סלע ובוכה. אמרתי לך שאני רגיש לבכי. אני יוצא מהמשרד, ניגש אליו, שלום, איך קוראים לך? קוראים לו אוהד. מה קורה? הוא אומר, מצאו אצלי צליאק, ואני צריך, אמרו לי תוך 24 שעות להשתחרר. אני אומר, בוא איתי לשלישות, שואל את השליש, מה הסיפור? הוא אומר, יש רק אחת, סגן אלוף במטכ"ל, שהיא מאשרת לאנשים עם בעיות רפואיות לא להשתחרר. ככה הוא להשתחרר. להשתחרר מיד. ואני בא אליה, והיא אומרת לי, תחתום לי פה, שהוא כל היום במשרד, לא יוצא החוצה, ישן בבית, מביא אוכל מהבית, לא הולך לשדה, לא זר, מלא רשימה כזאת. אני כמובן חותם לה, לא קורא את כל הסיפור, ואומר לו, אוהד, תקשיב טוב, בסירקין יש מזבלה של ג'יפים של סיירת מטכ"ל. אתה הולך, בסוף שבוע אתה חוזר אליי עם ג'יפ. לא יודע איך. יש לו לדבר עם המכונאים, לדבר איתם כאלה. ובסוף שבוע הוא חוזר עם ג'יפ. מה זה ג'יפ? סוכר. רק הברזנט עקום. אני אומר לו, למה הברזנט עקום? הוא אומר לי, זה עשרת פנחס, היית צריך לראות, יש לו פה עקום כזה.
10, אין מילה לבחור הזה. ולימים, השליש כבר הבין את העניינים איתי ואמר לי, יש פה עוד בחור שיש לו גבס, הוא היה קצין בנחל ורוצים לשלוח אותו לימ"חים. אמרתי, שלח אותו אליי, שלח אותו אליי נועם. אני רוצה לציין שהפקידה שלי יפהפייה. ואני שולח אותה לכל משרד שהיא מגיעה, מידע למה צריכה, מיד נותנים לה את הכל. אני מדושן בציוד. בסוף התחתנה עם הקצין הזה מהנחל, עם היד השבורה. ואז השליש הבין את העניין ואני מקים ליחידה. התקן שלי הוא קצין ופקידה, ויש לי כבר 5 חברים ואני מגיע לעוד 10. מנחם מהושעיה, יש לו שם חמורים, עושים רישיון לחמורים בהושעיה. אז הוא היה בסיירת גולני, והמשפחה שלו נפגעת מסרטן, יש הרבה אנשים שנפגעו מסרטן. הוא אצלי במילואים, קצין במילואים. יש בחור שהיה מפקד סיירת גולני. אחרי שזה נהרג וגוניק נהרג בבופור, אז הוא קיבל את הפיקוד על הסיירת, ועכשיו במילואים הוא בא אליי לצוות, וככה יש לי יחידה, הקמתי. באיזה שנה זה? אני סיפרתי לך על כמה שנים, לאורך כמה שנים אנשים, אבל אני מקבל, אני עדיין רב סרן, ראש מדור סיור. זה לפני 82. לפני 82. אני סמג"ד. והאימון הראשון היה בערד, הגדוד עושה ניווטים. ואני יורד לערד, ואומרו לי, את תישן ליד המג"ד, למה הוא משוגע? אמרו לי, בואו אלינו, פה לחבר'ה בעין חרוד. אמרתי, לא, אני סמג"ד, לוקח את המיטה, שמה ליד המג"ד, ישן איתו. מה היום? בערב ניווטים. איפה הנ"צדיקים וזה, לוקח את הכל, ואני עושה שיחות עם חיילים שאני פוגש אותם בשטח. אני הולך לנ"צ הזה, עושה לי ניווט משלי לבד, הולך לבד בשטח, פוגש אותם, וזה מאוד הרשים אותם. טוב, נקצר את כל הדברים. ברווחים אני לא יודע את התאריכים, אבל אחד הדברים, לא, זה היה בסיבוב השני. ואני יורד לצאלים, ואני מעלה את מה שנקרא, אני אגיד לך באיזה שנה. 83, זה אחרי 82. איפה היית ב-82, במלחמת לבנון? מלחמת לבנון, אני סמג"ד של גדוד סיור במודיעין. רק הקימו אותו עכשיו, עשיתי להם ניווטים 3 ימים, ומתחילה מלחמת לבנון. אנחנו בחסה, באוגדה, המפקד האוגדה יום טוב תמיר. אני רוצה עוד סיפור קטן, שמחליטים להקים 7 קילומטר מצאלים במטווח שריון את מוס. ומדברים, במוס אין כלום, יש 2 צריפים, מגדל גדול. מה זה מוס? מודיעין וסיור. אוקיי. ומחליטים להקים. קודם הוא ישב מעבר לגדר בצד שני, עכשיו החליטו להעביר אותו לכאן. כל אחד קיבל איזה בטונדה מסכנה, והרמטכ"ל דן שומרון בא לבקר, והוא עומד על הגבעה, מסתכל ואומר, הבנתי. הוא רוצה ללכת, עכשיו קצין אג"ת, זה אגף תכנון, כן, יום טוב תמיר. אז זה לא היה אחרי 82, אז אני אחזור ל-82. טוב? ברשותך. אני סמג"ד, ביום הרביעי אמרו לנו, תתכוננו לגיוס, ואז אני בא מהבית כבר מוכן לגיוס, מתחיל לארגן את הגדוד,
מביאים לי קשתות, אני לא יודע מה זה, זה הנגמשים עם בוטקה כזאת שיושבת למעלה, ואני מזמין זחל בום, שיוריד לי את הקופסאות האלה. אני אומר, זחלם הוא בלי קופסאות. ומוציא את כל מה שבפנים ומכניס את זה למארזים שהיה. קצין קשר כועס עליי, רוצה להביא אותי למשפט למפקד האוגדה. בישיבה מפקד האוגדה אומר לי, תכין לי את הדרישות שלך, מה שאתה רוצה. אז אני אומר לו, מכין דרישות, ואני אומר לו, אני רוצה 8 נגמשים. כולם קופצים, אתה מדבר, זה, מאיפה נביא לך, מה זה, אתה לא מבין, לא יודע. ואני אומר, סליחה, אני באמת לא מבין. אני רק יודע של8 נגמשים צריך נגמש טכני ונגמש בום. טוב, ואז הם מחליטים, נותנים לי 6 נגמשים. מורידים מכל חטיבה 2 את המרגמות. אמרתי להם, אל תורידו את המרגמות, תשאירו למעלה. והחיילים באים, מתגייסים, ואני עולה עם כוח אחד, עולים כולם לקריית שמונה. מגיע לקריית שמונה, כולם נפרסים. יש תמונה מפורסמת בעיתון שיצא, שהחיילים עומדים אחד על הגב של השני וכותבים גלויות. ואז יום טוב תמיר, מפקד האוגדה יום טוב תמיר, קורא לגלילי, גלילי לקח אותי, אומר בוא נראה קבוצת פקודות, נראה מה עושים. ויום טוב תמיר אומר, או שאנחנו הולכים לרמת הגולן, או שהולכים לדופן הזאת של החרמון, או שהולכים ללבנון. ואני בקשר אומר כולם להתארגן ליציאה ללבנון. ואנחנו עומדים בשיירות, נכנסים ללבנון, יהודה גלר, יועץ של יום טוב תמיר. כן, לוקחים, היום גם יש את זה, סמכת בית, סמכת בית, כל מיני. ואנחנו נוסעים כל הלילה. בבוקר יש התקלות עם מחבלים, והמג"ד שאני יושב איתו בג'יפ קופץ, או שאני על ידו, והוא קופץ מהג'יפ, מתחיל לרוץ אחרי המחבלים ולראות, ואני רץ אחריו, תופס אותו בחוצה מאחורה, ואומר לו, גלילי, אתה מג"ד כבר, יש גדוד מאחורה. מחבלים, מישהו אחר יהרוג. ואנחנו חוזרים, ואז אומרים לי, אנחנו נכנסים לסולטן יעקוב. אנחנו רואים ביום חמישי בלילה, יהודה גלר אומר, הקשר שלהם לא נשמע טוב, אנחנו כדאי שנתקדם. ואז יום טוב תמיר אומר, יאללה, נתקדם, חטיבת טנקים מתקדמת, אנחנו מובילים אותם, על הכביש יש תחנת פינוי נפגעים, ואני תופס את הרופא, אומר לו, תפנה אותם, הוא אומר, אני לא יכול, תראה מה זה פצועים פה, אמרתי, תפתח את הכבש של הנגמש, שים את הפצועים, תזיז אותם הצידה, למה הולך לעבור פה חטיבת טנקים. איך שהוא עושה את זה, ואנחנו נוסעים, מתקדמים קדימה, מגיעים, רואים את סולטן יעקב, ופה אני רוצה להגיד שפנו אליי 2 קצינים מחיפוש נפגעים, אני יודע, עד היום יש אחד שלא מצאו אותו, יהודה כץ. מאיתן. יהודה כץ. כן. ואני ראיתי שם נגמש ואני מביא להם מפות. מפות של סולטן יעקב, ואני אומר להם שלדעתי כן פינו אותו, אבל אני יודע שהנגמש פינוי חטף פגז. אז יכול להיות שלא נשארו שמה, כי הם אמרו שהם חיפשו וצילמו ופנו לא רוצים, החזירו 2, אבל השלישי לא מוצאים אותו עד היום. אמרתי, זה השעה שלי, אחר כך אני מקבל טלפון מהמג"ד עירה, שמבקש ממני שאני אשלח לו צילום של המפה. עירה אפרון, המג"ד של סולטן יעקב, היה איתי גם בטירונות וגם בקורס מפקדי טנקים. כן. בקיצור, אנחנו מגיעים לשם, איך הוא הגיע אליי? כי באיזה ספר כתוב
הסמג"ד עמוס בשן נתן פקודה לכבוש את הגבעה הקרובה ולכבוש אותה באש. ידענו להסתער עם הנגמשים, החבר'ה שלנו הסתערו, תפסו את הגבעה ובאש באמת, והתחלנו דיווחים וכל מיני כאלה וסיפורים. הנה עכשיו ככה ומתקשר, אבל אני לא יכול לענות לו עכשיו. אני אענה לך כך. בקיצור, אנחנו עולים לגבעה, מדווחים מה שרואים שם, ואנחנו יורים יש שם איזה טנק, שמגיע טנק חילוץ סורי עם ג'יפ של מפקד לפניו, והטנק חילוץ מפחד להגיע לג'יפ, לטנק השני, כי צריך לרדת ולפתוח לשחרר את יש לו שם שתי כאלה צירים שמחוברים, צריך לשחרר אותם, כי אחרת אי אפשר לגרור אותם. והטנק חילוץ... השקלים. כן, והטנק חילוץ מפחד להגיע, ואז הבחור יוצא מהג'יפ, הקצין, ואנחנו יורים כל הזמן עליו, וקופץ על הטנק, אומר למפקד הטנק לרדת, מפקד הטנק יורד לג'יפ, והוא בא ומתנגש בטנק מאחורה, ואז הוא יורד, ואנחנו יורים, אבל זה כבר לא מעשי, והוא מוציא, עושה מה שהוא עושה, מחבר גם כבל וגורר את הטנק, ואנחנו בסוף הפסקנו לראות, מחאנו לו כפיים, גבר, אין מה להגיד. משם אנחנו עוברים, אומרים לנו, יש כוח אחד שהגיע לסוטנקום, לפני זה, סליחה, יש מתחם של BRDM, חרמש סורי, והטנקים שלנו, הגדוד הראשון, הולך להסתער עליהם, אנחנו מסייעים לו באש, ואז יורד מסוק, יוצא ממנו מצנע, הוא בא אליי בריצה ואומר לי, תגיד למג"ד שלא יראו עליו, יש שם קרון חשוב מאוד. מה היה התפקיד של מצנע באותה עת? סגן מפקד פיקוד צפון, נדמה לי, או משהו כזה. ואז אני נכנס עם הג'יפ לתוך בין הטנקים, מגיע לטנק מג"ד, עושה להם היד ככה, הוא עוצר, אני אומר לו, אני עולה למעלה, שלא יתחיל לנסוע. הכל תוך הקרב, ואני אומר לו, יש שם קרון, לא לראות עליו. ואז הוא נותן פקודה, ואני יורד מהטנק שלו, ונגמר הקרב, יורים, דורסים, לא יודע מה עושים שם, ונוחת מסוק שני. יורד צוות טכני של חיל אוויר, אני יודע מה, באים לקרון, מתחילים לפרק, יוצאים עם מחשבים וכל מיני כאלה, ומביאים לי קלצ'יקו עם כת מתקפלת, אומרים לי, קח קלצ'יקו, אמרתי, אני לא נוגע בנשק זר, אז נתנו אותו למישהו אחר, וזה התקרית הזאת נגמרה, למחרת אומרים לנו, אתם הולכים עכשיו ובודקים את הגבול, עד לאן בין הכוחות, כוח של סקל וכוח שלנו, אם יושב שם כוח סורי או משהו כזה, אנחנו יורדים לשטח, אני רואה קבר שייח, מצע זיתים, גדר אבנים, אנחנו מתקרבים, אני, גלילי, ונתנו לנו כוח צנחנים שיחפה עלינו מאחורה לגבעה, וכמו שאני מגיע איזה 30-20 מטר מהגדר אבנים, מתרוממת כיתה סורית, והקצין יוצא החוצה אליי, מכוון אליי את הנשק. גלילי, שהוא סיירת מטכ"ל היה. למה רק מכוון ולא יורה? הוא עוד לא ירה, חכה, הוא יירה גם. וגלילי, כיוון שהוא היה בסיירת מטכ"ל, הוא יודע לעשות פזצות, אני לא יודע. אז הוא עושה פזצה ורץ לוואדי, ואני פונה שמאלה, ויש שם גבעה קטנה, 20 מטר ממני, אמרתי, אם אני אחרי הגבעה מגיע, אני אשאר בחיים. והוא יורה. הוא יורה מהמוטה, אני רואה את הכדורים פוגעים, אני כל רגע מחכה לשמוע את הבום, שהכדור נכנס בי,
אני מגיע אחרי הגבעה, כשיורים המותן, כל הכדורים עפים למעלה. זה כנראה הסיבה שהוא לא פגע בי. ואז אנחנו מדווחים שיש שם כוח וכבשה. המשך בלבנון שולחים אותנו למוצא ליטני, לבדוק איך הטנקים המצרים עברו הסורים עברו את הביצות, יש שם בריכות כאלה. אז מתברר אגב, פיקוד צפון נותן לי כזה ספר עבה ככה, שוקל איזה 10 קילו, שהוא כל הטצות ואפשריות של אזור הליטני, מוצא הליטני, כי הליטני הולך ככה וככה. ואני רואה אני לא נוגע בתיק הזה. מפה הוצאתי גם את המשפט שאומר עודף אינפורמציה זהה לחוסר אינפורמציה. ואנחנו עוקבים אחרי העקבות שלהם ורואים שבחיבורים של הבריכות הטנקים עברו. אז זה אומר שגם אנחנו יכולים לעבור. אבל הטנקים שברחו לא ידעו, כי לא קיבלו פקודות, ואז דפקו אותם אחד אחרי השני, הטנקים T-72, עוד לבנון. טוב, נעזוב רגע את המלחמה, היו עוד אירועים ודברים, אבל אחרי המלחמה אנחנו ב-82, לא? אנחנו ב-82, כן. וב-83, 82 בעצם, אני מוציא את הדבר שנקרא ניווט הגנים, ואומרים לי, תכתוב חוברת, וקצינים יעירו עליה. אף אחד לא מעיר, אז זה הולך למערכות. זה הולך להוציא, הצאתי תקציר לימודים, זה כבר ב-88. אבל לפני זה, אני עושה פה. זאת חוברת שאתה הוצאת. 83, שיטת האגנים. זאת אומרת, אתה מפקד על חילות השדה, מחלקת מודיעין, ענף סיור ותצפית. כן. ומה ההגדרה שלך בענף סיור ותצפית? ההגדרה שלי הייתה ראש ענף, ואני מורידים אותי לצאלים. ותראה לי את החוברת השנייה, בבקשה. מורידים אותי לצאלים, ואני עכשיו מפקד הבית ספר בצאלים. בואו תגדיר בפשטות שאתה מדבר על שיטת האגנים לצופה הממוצע שלא יודע במה מדובר. בואו תגדיר מה הכוונה. אנחנו עושים קווי שלד וקווי רכס וקווי אפיק. כשאתה אומר אגנים, למה אתה מתכוון אגנים? אני מסביר. המילה אגן היא קוות, היא מוגדרת מקו רכס שסוגר, וכל הנחלים בתוך הקו רכס הסגור, כל הנחלים נשפכים בנקודה אחת. יוצאים מהאגן הזה בנקודה אחת. זאת אומרת, הנחלים מבחינתך זה הקווים שבהם אמצעי הניווט, באמצעות הנחלים? לא, אני מדבר אני אומר להסתכל על המכלול, כי כמו שאומרים, ערך סינרגטי זה המכלול קודם לפרטים המרכיבים אותו. אוקיי. זה בדיוק ההגדרה של הגן, ואני מוצא סימוכים בקוגניטיבית ובתורת הלחימה, ואני אומר לעשות אגנים, פה יש תמונה של אגנים. קורא לי. ואז שטח גדול, אתה מחלק אותו למספר קטן של תאי שטח. כל תא שטח יש לו חוקיות, ניתן להגדיר אותו, ניתן לראות אותו, ניתן לזהות אותו ביום או בלילה. ומה קורה בנושא הזה בספרות העולמית? אתה באיזשהו מקום נסמך לא מופיע בשום מקום. זה מקורי, ישראלי מקורי. זה ישראלי מקורי, אני למעשה לקחתי 2-3 דברים והכנסתי אותם לדבר אחד. ואני, מעבודתי בצבא היום, אני ראיתי שעדיין משתמשים בו, אמנם בכל מיני זוויות, אבל קציני שריון עוברים את זה ויודעים את זה, ועדיין לדעתי לא מספיק.
ואז אני מציג את זה לראשי החיל הראשי, ואז אומרים לי, תעביר את זה לקורס, הכנה לקורס מ"פ שריון וקורס מ"פ חי"ר. ואני מעביר את זה לקורס מ"פ חי"ר, קורס מ"פ שריון, אומרים לי, אנחנו בדרך כלל נוסעים משיזפון, הרי גורל, זה מגיעים לחרמון וחוזרים חזרה. אמרתי, תחסכו את זה, הרי גורל, אני אלמד אתכם את הכל. אני עושה כמה קורסים כאלה, ואני מעביר את זה אחר כך בשיזפון, מעביר להם את זה בסיירים ובשיזפון, F6, ע"מ, וכל המסלולים. דרך אגב, אני מכניס למפות, אני אומר, לא יכול להיות מפקד שעובר את המסלולים ואת הקורסים אצלכם ואין לו מפה ביד. ברגע שהוא יקבל מפה ליד, הוא לא יודע מה לעשות איתו. אז הוא יזרוק אותה איפשהו. אז מעכשיו כל קורס להכניס מפות, ואחרי מכניסים אותו, וגם ב-450, שזה חי"ר צנחנים, מכניסים, ומפקד מבח"ש נותן 2 הוראות לגייס צוות מילואים, ושאני בעזרת הצוות הזה מעביר את זה לכל יחידות צה"ל ברמות מ"פ. מבחינת קבע אתה בן אדם היחיד, זה one man show או שנדמה לי? כן. לצערי, אני כנראה לא ידעתי מספיק איך להקים צוות. היו לי אנשים שהיו פריקים לזה גם, כמוני. אבל... לבזר סמכויות. כן, אבל הצוות שהיה לי למילואים לא היה מספיק. קורא לי ישראל זיו, אומר לי, אני בעוד שבוע מקבל להיות מח"ט 35. מח"ט 35. אני רוצה שתיקח את המג"דים מ"פים שלי, תעביר להם ברמת הגולן את השיטה הזאת. ולהגיד לך שמות של החניכים, שמעת מי זה מג"דים מ"פים? גל הירש, אביב כוכבי, גדי שמני, כל החבר'ה האלה. האגוז קשה היה גל הירש, יומיים אמר, ניסה להוכיח לי שאני לא צודק, שאני טועה, והשיטה שלו טובה. אמרתי, אני לא אוהב לעשות את זה, אבל אני אעשה לך תרגיל מיוחד. אני רוצה לפתוח סוגריים. כשהייתי במפח"ש וכתבתי את החוברות, אז היחידות המיוחדות היו באות אליי. סיירת גולני היו יושבים בג'יפים, מחכים לי על יד המשרד, ב-5 נגמרת העבודה, הייתי עולה עם הג'יפ שלי ועם עופר הנחמד, ונוסעים לעזה לעשות ניווטים. ושם לימדתי אותם לעשות את הניווטים, אני עושה ניווטים עד 12-1 בלילה, 1 בלילה הייתי חוזר הביתה לישון, ב-5-6 בבוקר הייתי נוסע למפח"ש לעשות דברים. בין היתר הוצאתי את המנסעים מבקלית כזה ועם ברזלים והכל. באתי להם ואמרתי, כל העולם הולך עם תיקי לוע, מה אתם הולכים עם בקלית? היה שם סגן אלוף אחראי ציוד, אמר לי, לא יעזור לך, לא יעזור לך. כיוון שהייתי חצי מודיעין, חצי זה, הלכתי פה ליחידה בגבעתיים. עד היום שומעים שם שצועקים, בשן, על מה אתה מדבר? והם הביאו לי גבות של לוע, 50 גבות. מה זה לוע? לוע זה תרמיל כזה שכולם הולכים איתו. כולם הולכים, היו תרמילים גדולים כאלה, 60 ליטר. אז החברה היא לוע. ואני מפתח ומכניס בפנים שיחזיק את המכשירים, קצף מטירת צבי וזה, פלציב, כולם עזרו לי. גם בטכניון היו 2 נכים שעזרו לי מאוד, ואני בונה תיק למכשירים, ומתברר שהבחור ההוא כבר הזמין שנה, קיבל איזה הטבות מהחברה, תמורת זה הוא הזמין כבר שנה קודם את כל הציוד עם הבקליטים והברזלים, הוא עף מהצבא ומחליטים לקבל את התיקים שלי, ועד היום אתה רואה את התיקים והכל בסדר. אכזרית,
אני בא, אני רואה את המפלצת, אני אומר להם, זה לא יעבוד. אמרו לי, עבדנו, חשבנו, תשמע, יש פה 20 מהנדסים. אמרתי, אתם לא מבינים, אין לנו חול בנעליים. בסוף בא להם מהנדס ואומר לי, יש לי חול בנעליים וגם באוזניים. אני מגע תותחנים, אני יודע על מה אתה מדבר. אני אומר לה, המהנדסת אחת באה אליי ואומרת לי, תן לי, אני אבנה מוקאפ. מוקאפ זה בונים מדיקט קטן, גמי. והיא בנתה את הדגם, שהדגם שמה עם התעלה בצד שמתרומם, כל הכבוד לה, כל תפקידי היה... איפה זה נעשה? איפה זה נעשה? איך? איפה זה נעשה? רפאל. ואני בא לרפאל, אמרו לי, יש פרויקט שנקרא מטילדה. מערכת תצפית, יום, לילה, דרג השדה. מטילדה, הכל על נגמ"ש אחד. ואני אומר להם, לא יעבוד. אמרו לי, זה כמעט גמור. אמרתי, לא יעבוד. עכשיו אני אמרתי להם ככה, אני רואה את מה שאתם מפתחים במפעל, אתם מראים לי את זה על הגג, כלומר, זה מנותק מהמעבדה, מהכבלים, ואת האישור תקבלו בהר קרן. איפה? הר קרן. כן. לא הגיעו לשם הרבה מהדברים. המטילדה הזה אמרתי להם, תראו, תקלה קטנה בנגמ"ש, כל אמצעי התצפית ששמתי למעלה, גמורים. אני מוציא כלל, 2 קילומטר, 200 מטר. כל דבר שאתם מפתחים, רכב או נגמ"ש, אתם עושים שאנשים ממנו יוכלו לקחת את הציוד על הגב, ללכת 2 קילומטר, לעלות 200 מטר. זה הכל. אז הפרויקט מטילדה ירד, נדמה לי שהקימו אותה אחר כך שוב. אז זהו, ככה פרויקטים, אותו דבר עם אפיפיורט, שזה המכשיר ניווט, אינרציאלי. כל פעם היה צריך לחדש אותו, אז אמרתי 10 נקודות, בלי 10 נקודות צה"ל לא מקבל. הייתי חוצפן, מה אני אגיד לך? עד איזה שנה היית בקבע? הייתי בקבע עד 95. רגע, הייתי סמג"ד גדוד ההוא. כן. לבנון, נגמר לבנון, אני עושה אימונים בצאלים, אני מבקש שעות לנגמ"שים, לא נותנים לי, אמרו לי, תיקח 2 אמרתי, יופי, אני עושה מרובע, הנגמ"שים, אמרתי, אני רוצה שאנשים ירגישו. הם נוסעים 500 מטר פה, 500 מטר כאן, 500 מטר פה, 500 מטר פה. נגמרו על 2 והם עשו אימון בנגמ"ש, מהנגמ"ש, על יד הנגמ"ש. ואז מודיעים לי שהתחלף מפקד האוגדה, ואני לא אהיה מג"ד. אני אומר, אם אני לא מג"ד, אני גם לא אהיה סמג"ד של החדש, ואני עוזב. בינתיים מגיע אליי בחור מחקר ירי תותחים שיושב ואנחנו כל פעם עולים ללבנון עם הציוד. אני רוצה להגיד שאנחנו, היחידות מהסוג שלנו, היחידות שנתנו להם להיכנס ללבנון במשך 18 שנה. והיינו יושבים, מתחלקים, מג"ד בחלק המזרחי, אני בדרך כלל הייתי לוקח את ביירות בבעבדה. ואני רוצה לספר על תקרית אש שהייתה לנו. תצפית אומרת לי, אנחנו יושבים על נחל ביירות. במעבר של שוברים, אני מגיע לווילה שם, וילה יפהפייה. מה זה יפהפייה? והמג"ד שלפניי אומר לי, וואלה, תעשו חיים, יש פה פוטלים, יש פה הכל חדרים, מקלחת מזכוכית, אתה רואה את כל ביירות לרגליך, אף אחד לא רואה אותך. אני מסתכל פה ושם, אומר לסמג"ד, הסמג"ד שלי זה בחור מהחקר ביצוע תותחנים, סגן אלוף, שהוא בא, אני עוד רב סרן. הוא כבר סגן אלוף, הוא רוצה להיות סגן שלי. בחור זהב, אילן פלד,
עד היום אנחנו חברים, הולכים לאכול לפעמים ביחד, עם הקמב"ץ שסיפרתי. ואומרים לי החיילים שהם רואים שהולכים עם בגדי אדידס. אמרתי, רואה לא הולך עם בגדי אדידס. שימו עין עליהם. ואני אמלא עוד משקפת, תסתכל עליהם. ואני אומר להם, בינתיים תחפשו בכפר למעלה, בתים בלי כביסה ובלי תרנגולות. אמרו לי, יש בית אחד ויש שם הרבה אנשים מסביב. אז אני אומר שאני צופה על כמה דברים, אמרו לי, נשלח לך עכשיו צוות תצפית מטכ"לי שיהיה לסיוע שלך. והם באים ועוזרים, ואני רואה נמצאים למטה, אני אומר להם, תחפשו, יש תצפיות עוד. ואז אומרים לי, יש טנק, כי הבית הוא בערך 4 קילומטר. והטנק בא ואני מחפשים, ואז מישהו אומר, פה בוואדי בשביל יש תצפית. ואני אומר לטנק, איפה זה? הוא מכניס פגז, 2 פצועים, אחד בורח, ואחד נשאר במקום ומרים ידיים ועושה כל מיני. אמרתי, עזבו אותו לראות עליו יותר, ואז אומרים לי, בוא עם זה למפקד האוגדה. מי מפקד האוגדה? אמנון ליבנית שחק. ידידך מנוער. ואני, כבדיחה אני אומר שהוא ישן בווילה, גם שהוא ישן בווילה, אבל יש לו 3 רגליים ולא 2. בקיצור, אחרי שאני מציג את כל המצב, אישור, דני רוטשילד מגיע מפיקוד צפון, אישור של ראש הממשלה, בגין, על ירי בצד השני. ואז אומרים, יש אישור, ב5 בדיוק אתה פותח באש על הנקודות שציינת. בינתיים החבר'ה שלי מסתכלים, צופים, מביאים לי עוד נתונים, אומרים לי, על יד הבית שאין בו תרנגולות ואין בכביסה, יש מרצדס שמסתובב. אמרתי, תראו לאיזה בתים הוא הולך, סמנו לי אותם. בקיצור, מגלים לי עוד בית אחד, ואמרו לי, בבית הזה אין שום דבר, יש מכוניות רק, אמרתי, אוקיי. ואז אמרו לי, מח"ט 500 לרשותך, דורון יזרעאלי, אני נותן לו את הבית הזה, ולחלק מהטנקים שלו את הבית הזה, ואמרו לי, ב5 אתה פותח באש. והוא מבקש ממני לעשות לו תיקונים. אני אומר לו, הפגיעות בבית תכוון נמוך. למה, אם זה יעבור את הבית דרך החלונות, לא יקרה כלום, ואולי יש להם מרתף למטה. ואז חייל מתקשר אליי בהול, אומר לי, ליד הבית של חטיבה 500 יש בתוך השטח מאהל. אמרתי, בסדר, מבקש רשות לראות גם על המאהל, אומרים לי מהאוגדה, אין אישור, תראה בדיוק על מה שסוכם. ואז אני מקבל טלפון, בטלפון האישי ממח"ט 500, דורון יזרעאלי, הוא אומר לי, איפה העולים? אני אומר לו, שמאלה מהבית, יש שם חורשה קטנה, בתחתית החורשה יש מאהל. הוא אומר לי, אוקיי, ראיתי. 5, מכת אש חזקה, יורים על הבית ההוא, יורים על הבית הזה, יורים על המאהל, יורים על הכל. במשך רבע שעה אני מתקן אותם, היה ירי גבוה אחד, נמוך יותר. חיילים בורחים, אנשים בורחים משם, מכוניות, בלגן בכל הכפר. המודיעין לאחר כמה זמן אומר לנו שבפעולה הזאת היה 14 הרוגים ו20 פצועים למחבלים. זה מה שהם דיווחו. אז זה פעולת תצפית בביירות. להזכירכם, אני מקבל וילה יפיפייה עם כיסאות ועם הכל, ואני מביא שופל, והשופל בונה לי סוללות מסביב לבית, ובונה לי שפניות, ובונה לי כניסה, ואני עושה מחסום. החיילים לא יושבים במחסום, יושבים מעל המחסום, צובעים בלבן את הכביש, מכוניות מגיעות עד הפס הראשון, כולם יוצאים, פותחים את הדלתות, הנהג נשאר, הנהג בודק את האוטו,
ואז מזיזים את הגדר תיל. וכל הווילה, חלונות, חצי מהחלונות, בניתי עם שקי חול. בקיצור, הווילה כבר לא נראתה וילה, נראתה כמו מבצר. ולדעתי כך צריך לעשות, גם כשהייתי מפקד תורן בג'וליס, להחליף שבת לאיזה מפקד אחר, הרמתי את כל השמירה ואת כולם, ועשו לי הגנות, לא בנו אלא עשו סיורים, ובקיצור אף אחד לא ישן באותו לילה. אבל אני לילה אחרי זה ישנתי טוב. הסוס הלבן זרם עם זה? הסוס הלבן זרם עם זה? הוא לא היה, הוא כבר לא היה. היה לי איתי אחד מדריך אברהם אלשור מכפר מנחם, הרב סרן. אז הוא פגש את הסוס הלבן, הסוס הלבן צעק עליו, אברהם, שכיבה סמיכה. הוא קפצתי, התחיל לעשות שכיבה סמיכה. אברהם אלה, הוא לא, זה בינינו, אחר כך הם הלכו התחבקו, זה הסוס הלבן, מה שראיתי. בקיצור, אני גומר עכשיו, אני בשטח, מודיעים לי, תבוא לקבל דרגת סגן אלוף. אמרתי, עוד לא מיציתי את הרב סרן. אמרו לי, היום אתה מקבל סגן אלוף. מתי זה היה? 86, אני חושב. ואז אני אומר להם, אני אעשה לכם מבחן אם אתם צוחקים עליי או לא. אמרתי, תגידו למפקד מפח"ש, אני בא עם בגדי עבודה, כי אני בא מהשטח. ואני חושב שאני הקצין היחידי שקיבל דרגות א' על בגדי ב'. ואני יוצא סגן אלוף. מי זה מפקד המפח"ש? דרורי. אמיר דרורי? אמיר דרורי. ואני בתור סגן אלוף ניסה מפקד הבית ספר, וזה סיפור בפני עצמו. בית ספר למה? בית ספר למה? בית ספר לסיור. זה נקרא ענף הכשרות, אבל בפועל הוא מחזיק את קורס קציני סיור, שיש 3-4 מחזורים בשנה, קורס משקי סיור, שיש בערך 6 מחזורים, ופה אני רוצה לספר... ולא הזמנת את אשתך להעניק לך את הדרגה? אשתי לא הייתה במחנה צבאי בשבתות שאני הייתי מפקד תורן, לא הבאתי אותה שיש לה את העולם שלו, שלא... תראה, העולם שלי לא היה... אני גם לא ידעתי שאני אקבל סגן אלוף. לא הייתי בטוח. שמע, אם קיבלת סגן 3 פעמים, יכלת לקבל סגן אלוף פעמיים. בגלל זה חשבתי, אולי יהיה... ואני רוצה להגיד שפה אני סגן אלוף, ואז יום אחד קוראים לי מפקד האוגדה, זאב לוין, עליו השלום, וזאב לוין אומר לי, תקשיב עמוס, המג"ד האחרון ויתר על התפקיד, ואני שאלתי קצינים בגדוד ואמרו לי שאתה מתאים. אז תקשיב, אתה בא איתי באוטו, אני עולה למעלה, אני מדבר איתם, ואם אני רואה שהכיוון חיובי, אני קורא לך ואתה תקבל באופן רשמי את המג"ד. ואכן הוא קורא לי, ואני מתקבל במחיאות כפיים, כמו עופר חזה. ואני נסע להיות מג"ד של גדוד 880 או 5-1 משהו. איזה גדוד זה? איזה גדוד זה? גדוד, יחידת מודיעין. אני כבר בתור ענף הכשרות הופך את הגדוד הזה ליחידת מודיעין ומטרות בצה"ל. עצור, יש אינתיפאדה. כן. נכון? 87. בחודש הראשון של האינתיפאדה, מפקד האוגדה כבר נחמיה תמרי, הוא קורא לי ואומר לי, הגדוד שלך הולך לג'נין. מה יש לך בגדוד? מה? מי יש לך בגדוד? מה התחולה שלו? 2 פלוגות מעורבות, כלומר יש בה נגבשים, יש בה ג'יפים, הכל. כל כוח מתוכנן ללכת עם חטיבה
שזה נקרא 2 לפנים, 1 מאחורה, ומפקדה. ובשלג יש לי במפקדה 3 ריוסים 5 טון. ואני מעמיס על כולם את הדלק, אוכל, תחמושת, מלח, ציוד, הכל. כל ריו הולך אחרי פלוגה, לא מחכה שיקראו לו, אתה אומר לו, אתה רואה את התחת של המ"פ, זה מה שמעניין אותי. שם אתה נוסע. יש לך תפקיד, ולגדוד שלי לא היה חסר אוכל, ולא חסר תחמושת, ולא חסר כלום, כל אלה מסביבי היה חסר הכל. מי שזוכר את צומת הזבובים, למה קראו לזה צומת הזבובים? כי כל האוכל שהביאו לחיילים, לכוחות שהיו למעלה, אי אפשר היה להעביר אותו. ואז הוא נשאר, למחרת הביאו עוד אוכל, ואז זרקו את ערימות זבל, הרבה זבובים, את צומת הזבובים, ולחיילים לא היה אוכל. איפה זה צומת הזבובים? דרומה מרשעיה. הדרך שעולה לרשעיה ולמטה, בחלק הראשון, אחרי שאתה עובר את הצומת ויוצא משער עגל, ג'בל צפי נדמה לי יש שמה ולפניו. חשוב, אני חוזר ג'נין כבר. אנחנו באינתיפאדה 86, נכון? 87. 87, 7. כן. החודש הראשון הוא ב-86. ואני אומר לו, ונחמיה תמרי מסתכל עליי ואומר לי, אני יודע בדיוק כמוך מה עושים. לך ללמוד. ואני קורא להם מ"פים, מ"פ אחד עובד בשב"כ, ואני אומר להם, חבר'ה, אנחנו הולכים ללמוד, לא יודעים מה עושים. אנחנו מחליפים גדוד צנחנים מילואים, ויש שם בעיות, אתם רואים בטלוויזיה כל יום, ואנחנו הולכים להיכנס לתופת הזאת. ואז הוא אומר, אני מביא 3 מרצדסים עם מכשירי קשר, ואנחנו מגיעים לג'נין, לגדוד צנחנים, ונכנסים לגדוד ולומדים. והגדוד הזה בכפר ג'אבה נתקל באש, הוא פותח באש ויורה ויש הרוגים ויש חקירות, והם עומדים להשתחרר בעוד שבוע, והחיילים מגיעים ואנחנו מוצאים 10 הדיברות לחייל, איך להתנהג. אחד הסעיפים אומר, מצנע הוא אלוף פיקוד מרכז, הוא אומר לי, תשלח לכפר ראי 10 חיילים, אני שולח פלוגה. אמרתי לחבר'ה, 4 שעות בלילה ישנים, כל היתר עובדים. ואני מבקש מנחמיה להביא משקפות והכל, והוא אומר לי, תעשה סדר בכפר ג'אבה, ששם היה מחסמים והרוגים וכל מיני, ואני יושב עם החבר'ה ובונים תוכנית. בשעה 8, כשהילדים הולכים לבית ספר, שמתי תצפיות עם משקפות על הגבעות, מחכים, הילדים הולכים לבית ספר, וקיבלתי פלוגה נוספת, הייתי עכשיו 4 פלוגות. פלוגה נוספת, הייתה פלוגת ציור של איזה חטיבת מילואים, אני אומר להם, אתם באים מאחורי הכפר, הולכים כאילו אתם הולכים לכפר שמה, אבל לפי פקודה שלי, בסביבות השעה 8:30, אתם מסתובבים ונכנסים לג'אבה ותופסים את אזור המסגד. ופלוגה אחרת הולכת למחנה של, איך קוראים לו? סנור, ברגע שנותנים פקודה, הם מסתובבים ונכנסים דרך מטע הזיתים למרכז הכפר ג'אבה. ואני עם פלוגה אחת נכנס בציר הראשי לתוך הכפר, לאזור הבית ספר. ופלוגה רביעית בכוננות, בכניסה, חוסמת. וברגע שאנחנו מתחילים לצאת להתקפה הזאת, מגיע לי קשר, טלפון, נחמיה תמרי רוצה לבקר אותי. אמרתי למפקד, אני הולך לתקוף את ג'אבה וזה וזה,
אז ניפגש במסגד של ג'אבה. והוא אומר, ואם הגדוד שלך ייתקל בבעיות ולא יגיע, אמרתי לו, אני לא יודע אם הגדוד יגיע, אני אגיע. קבעתי איתך, אני אגיע. ואנחנו יוצאים להתקפה, ובשעה 8:30 בדיוק, אני נותן פקודה בקשר להיכנס, וכל שלושת הפלוגות נכנסות בסערה, לא דרך הצירים המרכזיים, ואני נכנס, תופסים את המסגד ואת כל השטח. 2 פצועים יש לי בגדוד, מאבנים בידיים, ובינתיים הכפר ג'אבה מתקשר לכל העולם, ממש לכל העולם, כולל צלב אדום, אום, ומגיעים אמבולנסים מכל הבתי חולים, ואום וצלב אדום ועיתונאים וכל הזה, בלגן שלם בכניסה. ואני לוקח את השייך של הכפר אצלי בג'יפ, ואני מגיע לכניסה, יש פה עיתונאית אוסטרלית אחת גבוהה, יפה, והיא צועקת וכועסת, ואתם שוחטים אנשים וזה. אמרתי לה, כנסי לג'יפ, תראי לי איפה, תגידי לי את לאן לנסוע. אומרת, תיסע לפה, תיסע לכאן, תיסע לכאן, בסוף הכל מתפזר, אין כלום, אין כלום. והכפר ג'אבה היה שקט עד שגמרנו את המילואים. אז פעולות כאלה עשינו בעוד כמה כפרים. לא, בג'אבה היה... שאתה אומר עד שגמרנו את המילואים, אתה היית בקבע. אני הייתי בקבע, אבל הגדוד מילואים. כן. אז 40 יום, קצינים וזה. כלומר, היית למעשה לך תפקיד של קבע ותפקיד של מילואים. משני, כן. כן. היה לנו עוד מקרה בג'אבה שהיה מחבל ששם איתן חבלה בדרך לסנור, והשב"כ אמר לי הוא בבית הזה. ואז אמרנו, עוד לא היה דובדבן ולא היה... לא דובדבן ולא שמשון ולא שום דבר. לא שמשון, לא כלום. אז הלכנו בצד שני של ג'נין, עצרנו במחסום, לקחנו 3 מוניות ו3 טרנספורטרים של פולקסווגן עם דאבל קבינה. בטלוויזיה זה היה סרטים על סטארסקי והאץ'. כן. ואנחנו למדנו לקפוץ מהאוטו כמוהם, לכבות את האורות, ונכנסנו כאילו אנחנו חוזרים מעבודה, כל פעם אחד, והוריד את האנשים ליד הבית, נסע למקום אחר, ואני הגעתי למקום, ואז אמרתי לאנשים, דבר ראשון, להקיף את הבית, הקפנו את הבית, ואז דפקתי בדלת, כאילו שכן, אני יודע מה. אז יוצאת האישה, האמא, ואני אומר לה, אנחנו רוצים לדבר עם הבן שלה, רק לדבר. אז היא הולכת אליו, ואנחנו שומעים שהיא אומרת לו, קום, ג'יש דפה כאן, הצבא הישראלי פה, והוא אומר, בדק נם, בארתי לישון. בסוף היא מביאה אותו, ואני אומר לו, ובאחת המוניות יש לנו שטינקר, שהוא יושב עם כובע כזה עם עיניים, ואני מביא לו את הבחור, זה היה לו שערות טלטלים ככה. אני מחזיק לו בטלטלים, מצמיד אותו למונית, והוא מסתכל בחורים ואומר, כן, זה המחבל וזה. ואז אני אומר לו, תבוא לג'יפ. הוא אומר, לאן אתה לוקח אותי? אני אומר, אני לוקח אותך לאוניברסיטה. הוא אומר, לא גמרתי לימודים, זה אתה לקח אותי לאוניברסיטה. אני אומר לו, אתה עכשיו הולך לאוניברסיטה, לקציעות, שמה עם כל החברים שלך, תלמד להיות מחבל. וזה החלק נגמר. פעולה נוספת כזאת הייתה לנו בראי, כפר ראי, שהם זרקו אבנים וחסמו צומת. ואז באנו ב2 בלילה, 2 פלוגות, כי הם יושבים על הגגות ומעשנים סיגריות, אז אתה רואה איפה השומרים. אבל ברגע שנגמרים העיבובים, אז סימן שהשומרים הלכו הביתה, אמרו, היום לא יהיה כלום. ואז באנו, נכנסנו לכפר ברגל, אמרתי, תאספו לי מחבר הצעירים את התעודות, אספו להם את התעודות זהות, ואחד קורא לי, בוא תראה מה יש פה מהר. אני בא, פותח את הארון, יש תמונה של עופרה חזה, כל הארון.
קיצור, בבוקר הבאתי את כל התעודות לשב"כ, ואמרתי לשב"כ, אמר, יופי, יופי, עכשיו הם יבואו לבקש, אז נחקור אותם. זהו, עוד היה לי משהו עם מנהל בית ספר. מצנע אומר לי, יש כתובות על הבית ספר ודגלים, תעשה סדר. מה הוא היה, אז אלוף פיקוד מרכז? כן. ואני אומר לו, מה אני אעשה סדר בבית ספר? אני בא לשייך של הכפר, שותה כוס קפה, אומר לו, תקרא לי למנהל בית ספר, שיבוא לשתות קפה איתנו. אני מסמג"ד אילן. והוא הולך, מביא את המנהל שואל אותי, אתה יודע לקרוא ערבית? אמרתי לו, לא. הוא אומר, חצי הכתובות שכתובות על הבית ספר זה עליי, כי לא הסכמתי להם. חצי השני זה עליך. אמרתי לו, מה עושים? הוא אומר, תביא לי חייל שילך עם הרובה כך. הבאתי חייל, אמרתי לו, אתה הולך עם הרובה כך. ואז הוא קרא לשלושה חבר'ה מהי"ב, והם באו אליו מהר, ואני בינתיים שותה קפה שנייה, שלישית, והחייל הולך אחריהם ככה עם הרובה, ואז הם מוציאים מברשות, וזה הבית ספר לבן. יופי, אני אומר להם, תודה רבה, הולך הביתה. ומחרת עובר, הכל מחדש. אבל זה היה משחקים. כן. טוב, אני משתחרר. סוף סוף אומרים לי, יאללה, אתה זקן, חטיאר. אלוף משנה קוראים לי? כן. 97, סליחה. טוב. 97, אני משתחרר. אז אתה, איך אומרים, במרכאות, זקן ושבע ימים, אתה עוד מעט כמעט בן 60, ואתה משתחרר מהצבא, והצבא מסכים להשתחרר ממך. השתחררות הדדית. אבל לפני זה צבא קורא לי לקבל דרגת אלוף משנה, והוא אומר לי ש... הוא גם רוצה לתת לך אלוף משנה. כן, אני בין המועמדים. אוקיי. אלוף משנה, לפני זה אני מכניס את ה-GPS לצבא, ומפקד בה"ד 1 אומר לי, אל תביא את זה לבה"ד 1, אחרת הם לא ינפתו. אמרתי, GPS זה חברת אזימוט, אני זוכר נכון? לא, לא, לא. אני מצבא ארצות הברית. אוקיי. יחד. עם קצינה נהדרת ממחלקת המיפוי, אורלי סודאי. אוקיי. אני חוזר על השם, אורלי סודאי. היא אמרה לאמריקאים, אתם צריכים לעדכן כל 5 שנים את הצפון. לא עדכנתם, שכחתם. אמרו האמריקאים, נכון, את צודקת, שולחים 2 חיילים עכשיו שישבו בצריפין, ואת כל 6,000 שצה"ל קיבל, אני נעדכן. אוקיי, אז רוצים לתת לך אלוף משנה, אבל אתה סגן אלוף, אז מה קורה? אני סגן אלוף כבר הרבה זמן. אז למה לא קיבלת אלוף משנה? לא הייתי בתפקיד של אלוף משנה, אבל עכשיו אומרים לי בוא תראה. אבל נותנים גם דרגות אישיות או לא בצבא? כן, אבל עוד לפני זה, הוא אומר לי, אתה יכול לסדר לך תפקיד באחת החטיבות המרחביות. אמרתי, חבר'ה, משהו לא סיור, לא מעניין אותי. והוא מחזיק חבילת ניירות, סגן ראש"ק, אני יודע מה הוא, חבילת ניירות. ואני אומר לו, אני בחבילה? אבל כן, בגלל זה קראתי לך רעיון. מה המיקום שלי בערך מ-1 עד 10? הוא אומר, בהמלצות וזה אתה 8. מה הסיכוי שלי? אז הוא עושה ככה, תרשה לי להיות פולני. תרשה לי להיות מה? פולני. פולני, אוקיי. הוא אומר, אתה דיברת עם מישהו? אמרתי, לא, אני לא צריך ללכת, מה? הוא אומר, כן, מישהו שיתקשר אליי ויגיד לי, אני רוצה את עמוס בשן. מישהו שהמליץ. אז אמרתי, מישהו שהמליץ זה יבקש. אז הוא אומר, אתה יכול לקבל דרגה אישית, אבל זה ייקח לך עוד 2-3, ובינתיים תעשה דברים שלא קשורים לסיור. אז אמרתי, אתה יודע מה, בוא נשתחרר. ואז אני גם אומר להם, אני עכשיו רוצה לעשות חיים, רוצה לטייל בעולם, כל המחשבות שלי, ואל תסמנו אותי במילואים לשום דבר. התברר שעוד כמה כמוני יעשו ככה,
ואז הרמטכ"ל, אמנון ליפקין שחק, קרא לכנס ואמר לנו, למה אתם כאלה, למה אתם לא זה ולא זה. אז אמרתי, יאללה, לא ענייני. בקיצור, ואז פונים אליי מחברת ביטחון. רגע, אז אתה משתחרר. אני משתחרר. באיזה שנה? ב-97. 97, ואתה עדיין חבר קיבוץ? עדיין חבר קיבוץ. סליחה, לא, אני כבר שנה בניסיון בחוץ. למה? למה אני אומר שקמתי בבוקר, אשתי הכניסה לי מרפק בתלאות, לא יכולתי לנשום. ואז היא אמרה לי, די, אני רוצה לעזוב, לא רוצה שיחליטו בשבילי מה אני עושה, כי לפני זה הבת שלנו הייתה בשוויץ ונולד לה תינוק, והיא רצה לבקר, ואמרו לה, לא, תיסעי בתורך. היא שמעה את המשפט הזה, אמרה לי, מספיק, רוצים ללכת, יאללה. בקיצור, פחות או יותר זה משתלב ההשתחררות שלך מהצבא וההשתחררות שלך מהקיבוץ. פחות או יותר. זאת אומרת, זה מה שנקרא יציאה מהכבלים. אף אחד, אני רוצה לנהל את עצמי, לא הקיבוץ ינהל אותי, לא אספת הקיבוץ, לא הרמטכ"ל. אני רוצה להגיד לך, לכו לעזאזל. שהייתי תקופה ראש ענף סיור, והקיבוץ אמר, אתה חייב לעשות תורנות חדר אוכל. אז אמרתי להם, אני אעשה בימי שישי וראשון. וביום שישי המח"טים היו באים לסגור את התוכנית אימון. אז הם מאוד הופתעו שקיבלו נא להתייצב בחדר אוכל בקיבוץ נירים, ויושב אלוף משנה פה וקמב"ט פה, ופה עם סינור, יושב כבודו ומאשר את התוכנית אימונים. וככה עשיתי את זה ועשיתי את זה. טוב, אז מה קרה? אז מה קרה שאתה עוזב את הקיבוץ ומה אתה עושה? אשתי רצה לעזוב, אז אמרתי, יאללה בואי. ויש לך פנסיה מהצבא? כן. חלקית, בגלל שאתה לא הרבה שנים. א', אני עוד בצבא. כן. אבל ואז אני מביא טנדר מהצבא להעמיס את הדברים, ואני קורא לבן שלי, שגיא, שנפטר. אז הוא היה מ"פ בשריון, אבל הוא כבר גם השתחרר. שגיא בשן, זיכרונו לברכה, שהיה כתב בערוץ 2. כן. והוא אומר לי, אני לא רוצה לבוא, יש לי משהו אחר, אני עוסק עכשיו. ואשתי מתקשרת לשוויץ לבת, והבן מופיע. אחרי 5 דקות הוא מופיע ועוזר לי להעביר את הדברים לטנדר. ואנחנו באים לעיר, ואני רוצה באמצע העיר להרגיש תל אביב, ברחוב מה זה, וכולו, ועוד מקרה אני גר שמה, ואז אני רואה בשכירות. כן, בשכירות. כן. ואני רואה שיש לי בעיה, אני מגיע לתל אביב ועוד שעה עד שאני מגיע הביתה בגלל הפקקים. זה שאתה בשנה האחרונה, בסביבות השנה האחרונה בצבא, נכון? כן. עוד יותר. ועוד חצי שעה לחפש חנייה. ואני בא בריקוד, אשתי אומרת למה אתה רוקד? אני אמרתי, כדי לדרוך על החיה של הכלבים פה. קיצור, החלטנו שאני עובר לשולי תל אביב, והייתי פה עוד הייתי, היה לי... איפה זה פה? בוא, אנשים לא יודעים, אני יודע איפה אתה, אז ספר איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים בשכונת... רמת השקמה. רמת השקמה בדיוק. שזה צמוד לכפר מכביה. כן, דירה מרווחת, טובה, הכל בסדר, יש גישה, יש הכל. שקט. אני רוצה להגיד שעוד הייתי פה בתקופה שהיה לי בלייזר. הבלייזר זה כמו ג'יפ שטח גדול, והוא היה בדרך כלל למח"טים ולי. זה של קרייסלר, נכון? אם אני לא טועה. שברולט. שברולט? אוקיי. הייתי מפקד בית ספר לסיור, אז היה לי כזה, והיו מלחמות כל יום, רצו לקחת לי אותו, כי למח"ט ההוא התקלקל ולזה, ומפקד צאלים, שהיה זמיר, אמר, לא. עכשיו אני משתחרר. מה עושים? מה עושים אחרי שמשתחררים? קצין מחליט שהוא נוסע לטייל עם אשתו לחוץ לארץ,
וזה כבר, אתה כבר אזרח, גם מחוץ לקיבוץ, שום דבר, אתה לא לגורלך. אני רוצה לציין שתורי לחוץ לארץ הגיע כשהייתי בצבא, והייתי במפח"ש, ראש ענף משהו, כן. והגיע תורי, ואני נוסע, שוכב על החול בהוואי, ופתאום אני קופץ וצועק, אני אידיוט, ואשתי אומרת, מזל שאף אחד לא מבין עברית פה, אבל... תגיד לי, מה אנחנו רואים ברקע? את הציורים? זה נראה כזה נוף קיבוצי כזה. זה הציור שאשתי ציירה כשעזרנו את הקיבוץ, כאילו שני חלקים, כאילו נפרדנו מהקיבוץ, כאילו גם הלב. כי אנחנו קיבוץ... הקיבוץ זה לא מחובר. כן, אבל זה הציור שהיא ציירה, אמרה ככה בא לה. אוקיי. אני רוצה לציין רק שבהוואי, כשצעקתי שאני אידיוט, הבנתי ואמרתי שאני לא יודע לעבוד. והיה אצל שקל במפח"ש ישיבה, והוא אמר, עמוס תציג את הצרכים של הסיור בצבא, ואמרתי לו, מי שיציג זה השלישות, כל אחד שיציג מה הוא עשה, מה הוא נתן. כיוון ששקל כנראה גם אהב אותי, לא יודע, ואמר לי, אוקיי, אני דוחה בשבועיים את הדיון, ואחרי שבועיים אני ישבתי וגלגלתי את האגודלים הנה והנה, והם כולם התפתלו למה לא נתנו כוח אדם, ולמה לא זה, ולמה לא זה. הבנתי שזה מה שצריך לעבודה, להפעיל את האחרים שיעבדו בשבילך. זה הגדר. כן. עכשיו אני חוזר, השתחררתי. עשית מאז מילואים? לא רציתי, ביקשתי לא לעשות. זאת אומרת, השתחררת, הפכת בדימוס. זהו. אתה מ-97 בדימוס. כן. כבר 30 שנה כמעט, אה? כן, ואני הלכתי, נסעתי לחוצה, ביליתי והיה נחמד, ואז אני מתחיל לקבל טלפונים מחברות אבטחה. חברה אחת, אבטחה 90, ויש הופעה בגני התערוכה, ואני עם הג'יפ שלי בא, ויש לי פתח בגג, אז אפשר לצאת ולהיכנס לאוטובוס ולשחרר את החטופים, ועושים הצגות, ואני צוחק, אבל לא נעים. אני אימנתי קציני משטרה מברזיל. באו לארץ ללמוד איך משחררים חטופים. זה לא החטופים שהיה באוקטובר, אלא זה שחוטפים מישהו באיזה בית מחזיקים. כן, של כופר. ואז אמרתי, הכי טוב אני עושה את זה בלוד. יש אווירה, יש חושות, חורבות, אני יודע מה. כשהגענו לשלב השלישי, שצריך להיכנס לתוך המשטרה, לשחרר את החטופים, הם ביקשו ממני להפסיק את האימון, כי הם רואים תושבים פה עם הבתים שמכירים את זה מהפאבלות שלהם בברזיל. אז הבנתי את העניין והפסקתי את התרגיל. אחרי זה אני נוסע לאוגנדה. כבודו נוסע לאמן את צבא הנשיא, משמר הנשיא באוגנדה. באיזה מסגרת אתה עושה את זה? במסגרת החברת אבטחה. לא יודע אם להגיד שמה או לא, לא יודע, משהו. אתה תחליט. אני נוסע לאוגנדה, תפקידי ללמד אותם לעבוד עם ג'יפים. לצורך זה אנחנו מארגנים ג'יפים בארץ, מארגנים אלפות, שזה נגמשים של חיל התותחנים, כדי להסיע חיילים, ומביאים אותם בלילה, ממגנים אותם בססה, מחזירים אותם, 5 ג'יפים עם 3 מקלעים כל ג'יפ, ארמדה, יכול רק מטוס טופולב משהו לקחת אותם ומנחית אותם באוגנדה, מאוגנדה לקחים אותם איזה בסיס בחור, ואני אומר להם, אני אלמד לכם ניווט לילה. אמרו לי, מה? אני אומר ניווט לילה. אמרתי, אמרו, אף אחד לא מנווט בלילה פה. בשיטת האגנים, לא? לא. טוב, יש את הציפורים, אבל אין זמן. אני רק רוצה לספר שעשיתי להם ניווט לילה. אמרתי, אם תנווטו בלילה, יהיה לכם יתרון.
בקיצור, תוך שנייה, בגשם שוטף, חושך, לא חושך מצרים, צל מוות. יותר ממצרים. חושך צל מוות. כל החניכים שלי נעלמים ובורחים ומשאירים אותי לבד בג'ונגל עם הגשם. ואז אני אומר, יאללה, מה אני עושה עכשיו? לא יודע לאן ללכת. ואז אני זוכר שהדרום אפריקאים עושים כביש מצפון לדרום באוגנדה, חותך את כל אוגנדה, שהוא צריך להיות כמה קילומטרים ממני מערבה. ומה שיש לי זה ללכת בלילה בג'ונגל, ואני הולך כל הלילה בגשם. יש לי מצפן קטן פה על השעון, אני שומר על הכיוון מערבה, בינתיים החבר'ה באים לחפש אותי, ואומרים שאין מה לחפש אותי בג'ונגל, זה כמו מחט ברמת שחת, ואז הם מחליטים לגייס את הכביש הלך וחזור. בבוקר מוצאים אותי והכל בסדר, ולמדתי לקח. קיצור, היו עוד כמה מקרים כאלה, אבל אני חוזר משם. אתה עובד, מה שנקרא, בחברה הזאת, אתה עובד כעובד קבוע בחברת הביטחון, או כן, או לפי הצרכים? לפי משימות. אתה קבלן שלהם? קבלן שלהם. ואחר כך אני מסיע פה טייסים וגנרלים שבאים לבקר, מביא אותם לרצועת עזה, מראה להם פה, נחל עוז, כאן, בארי, כל מיני. ואני מחליט להפסיק עם החברה הזאת, נראה לי שגם הם החליטו להפסיק איתי. ואני מתחיל לעשות טיולים. וחבר אומר, בוא ניסע להימאליה, יש לי סוזו צ'אלנג'. ואני עובד באיזו חברה שאני מוביל טיולים. ואמרו לי, סוזו צ'אלנג', כיוון שאתה כאילו בחברה ככה, אתה תקבל חצי מחיר. ואני עם חבר, דני, נוסע יחד לאיסוזו צ'אלנג'. חצי טייסים, חצי רופאים, ויש גם רופא טייס. ואני עושה לאיסוזו צ'אלנג' ואז הוא אומר לי, בוא נשאר עוד איזה חודש וחצי בהודו, נטייל. ואנחנו עושים טיולים בהודו. מעניין מאוד, נחמד, ואנחנו חוזרים לארץ. לא כולם מבסוטים מזה שעשינו את הטיולים הזה. ואז אנחנו מחליטים לנסוע לסהרה. ונוסעים לסהרה במצרים, שזה 5 ימים. בחולות שאתה רואה דיונות של 100 מטר ומעלה. וחוויות של סהרה ושל כל הדברים האלה. עכשיו אני מתחיל לעבוד. בינתיים אני לומד עם הצבא, כי באתי, יום אחד ראיתי שאין אף אחד במשרדים, שאלתי מה קרה, אמרו, מה אתה לא יודע, זה יום לימודים. אמרתי, לא, מה אני? הלכתי לקצינה במטכ"ל, היא אמרה לי, אתה לא נראה לי שיש לך כוח ללימודים רגילים, אני אשלח אותך עם חיל אוויר. למדתי עם חיל אוויר. באיזה מסגרת הגעת לצבא? באיזה מסגרת הגעתי אליהם? כן. הבחורה, סגן אלוף, אני אעשה את השם שלי. וכולם היו עם מדים, רק אני הייתי בלי מדים, כי אני ירוק. כן. אז היא אמרה לי, בינתיים שמעו על ניווט הגנים, והמחלקה למיפוי, מחלקה של המיפוי, הביאו איזה 20 דוקטורים וגמלאים, ואמרו, יופי, תן לנו הרצאה של 20 דקות. אז כמו שאתה רואה, אני מדבר הרבה, אז יצא 40 דקות, בסופה קיבלתי תואר בגיאודזיה. אמרו, מעניין מאוד, יפה מאוד, הרעיון טוב, הכל בסדר. ויש לי תעודה שם. אתה רוצה לראות אותו? לא, אני סומך עליך. כבר לא. אין צורך, לא צריך לראות תעודות, אנחנו סומכים על המילה. זהו. אבל לא רציתי לראות דרגות, הכל בסדר. כן. ואני הולך, אמרו לי, יופי, אתה טוב בג'יפים, בואו, בווינגייט פותחים
קורס לג'יפים, מדריכי ג'יפים, ואני בא לקורס בתור מדריך ראשי, ואני שם נשאר בקורסים האלה 20 שנה. במקביל אני מתחיל לעבוד אצל אותו בחור שהיה מנהל הקורסים בווינגייט, משה חיון, אני עובד אצלו בטיולים, והוא מקבל עבודה מהצבא, ואני עובר גם לעבוד בצבא. מה אתה עושה בצבא? בצבא אנחנו בתור תאגיד, בכל מקום שהצבא, במקום רכבים שלו, לוקח אותנו, ולפעמים בתרגילים, במקום טנקים, לעשות יבש ומועמד, לוקח אותנו, ואחר כך בתרגיל עצמו באים הטנקים. ולפעמים, למשל קורס מ"פ מג"דים, המתרגל עולה על הטנק של המ"פ האורגני, המ"פ האורגני עובר לג'יפ שלי, ואני נוסע אחרי הטנק שלו, שלא יקלקלו לו את הטנק. ויורים ושמח ואבק ובלגן. וזהו, עד לפני חודש עשיתי עבודות, עכשיו קצת יבש. בואו ספר לנו על המשפחה בקצרה. משפחה, 3 ילדים, ותמיד שואלים אותי למה יש לך בת בלונדינית, בן שחרחר, חמוד, ובן אחד חצי ג'ינג'י. אמרתי, אני לא יודע, הייתי במילואים. כן, זה לא יחליף השמן, לא? אבל אומרים שיש להם את התכונות שלי, אז כנראה. כן. ונכדים, יש לי 11 נכדים, לא אני עשיתי, הם עשו. והבן האמצעי היה מ"פ בשריון, 52,401, פלוגת ומפיר. כן. אם אני לא אומר פלוגת ומפיר, אז כאילו לא אמרתי כלום. באיזה שנים? במילואים הוא עשה את זה. לא, באיזה שנים הוא היה מ"פ? הוא היה בסדיר, עד סמ"פ, ואחר כך עוזי דיין, לא יודע שאני מחשב לך, אגיד לך. והוא עובד במקביל, הוא עובד בטלוויזיה, בתור כתב בדרום, והוא יושב בשדרות, ובעזה עושה כתבות על גבעתי, ויורים עליו פעמיים, פעם אחת כוחותינו, הוא נכנס לעשות כתבה, והקצין במחסום אמר לו בסדר, אמר לו עוד מעט אני חוזר, חזר קצת אחרי עוד מעט, התחלף הקצין, והוא נסע מהר, חשב שהקצין יודע מי זה, אבל הקצין החדש לא ידע, ורוקן מחסנית עליו, פגע באוטו, החליפו לו את האוטו ופגע לו ביד, ופעם אחת הוא בא למוצב גבעתי, והמחבלים ממול ראו אותו בא ומציב דורגלים, אז אמרו זה בטח משהו וירו עליו, אז הוא לא נפגע. ובשדרות, בהפגזות הוא כתב, היה כתב שם ושידר, שאלתי אותו מה אני יכול לעשות לשדרות, אז הוא אמר לי תביא אנשים שיקנו, הם לא קונים. הבאתי אוטובוס עם 40 איש לשדרות, באנו למכולת, אמר תלך לקניון, זה שייך למיליונר, תלכו למכולת. וקנו כולם, יצאו עם שקיות, ואני אומר לבעל המכולת, נו, ואני רואה שלא מחייך, אני אומר, לא, אתה לא מחייך, הוא לא נשאר לשדרות, הוא אומר אוכל. אז חשבתי שאני עושה טובה, אבל... אוקיי, הוא נפטר בגיל 54 אחרי כמה שנים של מאבק עם סרטן. שגיא בשן זיכרונו לברכה. מה? שגיא בשן זיכרונו לברכה. שגיא בשן זיכרונו לברכה. נאבק, הוא כתב כתבות בעיתונות וברדיו תל אביב על מיסטר טי, שנלחם בסוג של הסרטן, וכאילו דיבר איתו באופן אישי. וראינו אותו הרבה ברדיו תל אביב, אצל דני, וזה שבערוץ 13 היום נותן את כל את החדשות, אודי סגל. כן. והיו לו הרבה חברים שהיו עושים בשר, הוא אהב לאכול בשר. ועוד מעט יש יום הזיכרון שלו. הוא לימד אותי דבר אחד מעניין,
כשהוא גמר קורס מת"קים, הוא אמר, אבא, תבואו לראות, אני מסיים את הקורס. אני אהיה מפקד טנק. והייתי בלבנון סמג"ד, ולא יכולתי לזוז מהמקום, לא יצאתי בכלל לחופשות, והוא לא שכח לי את זה עד סוף ימיו. ואני היום אומר לכולם, אם יש לכם גם לקצין שהיה איתי בתרגיל חטיבתי ברמת הגולן, הוא ישב על ידי ואומר לי שיום הולדת לבן שלי ואני תקוע פה. אמרתי, תבקש שחרור לכמה שעות, תיסע אליו ותחזור. הוא אמר, אני לא מעיז, אמרתי, תעיז. אז הוא הלך למח"ט, הוא אמר לי שיש הפסקה בתרגיל כמה שעות, כי המח"ט נסע ליום הולדת של הבן שלי. אז אמרתי לו, אז הוא נסע גם. וזה הבן שלי לימד אותי. הבת הייתה פעם שפי קונדיטוריה, מסעדה היה לה. איפה? בטבעון, מסעדה תותים, ואחר כך היא עברה היום היא עושה עדויות. מה שאנחנו עושים עכשיו פה, היא עושה עדויות והיא עושה הרצאות. עדויות של העוטף. של העוטף, כן. כיוון שהייתה בת נירים, אז היא מכירה הרבה, יש לה חברות. מה שמה? סלית בשן. סלית בשן. בשן רוסק. הבן השלישי, יוחאי, אחי שובב, והוא, בגלל שלא לימדו אותו, זאת אומרת, אני טוען אף אחד לא קלקל אותו. אף אחד לא קלקל אותו. טלטלו אותו המון. אף אחד לא קלקל. אם לא לימדו, אז לא קלקל. אני, כשהיה קטן, קניתי לו לגו, ואחר כך הוא גדל בשנה, קניתי לו מחשב קומודור, שהיה בן 6 או 7, ומאז הוא מלך המחשבים ועובד בהייטק, מרוויח יפף. איפה הוא גר? בגדרה. גדרה. יש לו 3 ילדים, בת זוהר שהיא לומדת באוניברסיטת באר שבע, ובן אורן שהוא בצבא, הוא נכנס עוד מעט, מקבל סגן עוד מעט. באיזה חיל הוא? בהנדסה קרבית בבסיס שלהם. ובת שלישית, בת 16 לומדת ומצטיינת בלימודים. טוב, אז יש לך הרבה נחת. יש לי הרבה נחת, כן. הרבה. עמוס, אז אם נסכם, נתת לנו כאן סיור נרחב מאוד. אתה בהחלט בן אדם יוצא דופן. יש לי לוח פולני פה, אתה יכול לראות. מה זה? לוח פולני. לוח פולני? כי אם החסרתי איזה סיפור או משהו. יש פה צ'אנל, גבלים, פירמידות. כן, בוא נעבור ללוח הפולני, נעשה איזה... שיש, מישהו מהילדים יגיד, לא הזכרת אותי, זה הסוף שלי. אוקיי, אז הלוח, שום דבר לא חסר. מי שמחפש משהו, שיחפש בתמונות. הרבה טיולים בירדן, יש פה רכב קופט בירדן. כן. וגם אגף לאשתי. כן. אז אוקיי, עמוס, באמת תודה רבה. תודה לכם. אני מודה לך על הזמן שהקדשת. ואיך אומרים? אני תמיד מסיים את הרעיונות שלי ואני אומר, עם ישראל חי. זה נכון. ושיהיה רק בריאות ושתהנה. תמשיך ליהנות. תודה ואני מקווה שאנשים יצאו מפה עם כמה תובנות. תובנות, מוכחים. כן. אז תודה ושיהיה לנו סוף שבוע נעים. תודה רבה לך. להתראות. תודה. ביי ביי. ביי.